שלום לכולם, בכבוד. אוקיי, אז רציתי לשאול אותך לגבי הסופר פוזיציה. דיברנו על הקטע שבעצם כל מה ש... בעצם החשיבה או המפת של הבן אדם בוחר איזה סוג של אופי מסוים שהיא ככה רואה את המציאות. השאלה שלי, שאני שואל, איך זה שכולם בוחרים את אותה פוזיציה? זאת אומרת, אוקיי, אני נניח... אתה השתמשת במושג סופר פוזיציה, בגלל זה מושג מדעי. נכון. אתה שואל על ההיבט המדעי, מה אתה שואל? אני שואל בכלל... אתה סתם משתמש במושג הזה להסביר לי שאלה אחרת. אולי, לא משנה. לא, מה, אתה צריך להבין מה השאלה? בשורה התחתונה, אנחנו רואים אינסוף של אפשרות, נכון? כמו שזה הכי משהו. אתה לא רואה אינסוף של אפשרות, אתה רואה אפשרות אחת. שולחן, כולם רואים אפשרות אחת, שולחן. למה הם רואים אפשרות אחת? למה הם רואים אפשרות? סופר פוזיציה, ריבוי פוזיציות, ריבוי מקומות, שכאילו כל דבר נמצא באינסוף מקומות עד שאתה רואה אותו. מישהו לא מכיר את המושג הזה? אז אני אסביר לך, מאוד פשוט. יש איזו תיאוריה מדעית שאומרת שכל הדברים נמצאים בסופר פוזיציה עד שאת מסתכלת עליהם או מישהו מסתכל עליהם ואז הם קורסים למקומם. מה הכוונה? הכוונה היא נגיד עכשיו, את רואה נגיד פה קיר. עכשיו, כשאת רואה קיר, את רואה במקום ובזמן הזה רק קיר, את לא רואה פה עוד דברים. אבל התיאוריה המדעית הזאת אומרת שכשאת לא מסתכלת לשם, יש שם את כל הדברים, וכשאת מסתכלת לשם, אז יש שם קיר. הבנת? זה נקרא סופר פוזיציה, זאת אומרת, אה? כן, שזה גם כן קשור למה שאת שאלת... זה השלכה שלנו. לא, לפני השלכה שלנו. שנייה, לפני השלכה שלנו, אה? הכל נמצא בקיר? לא, הכוונה היא, את... שזה גם מתחבר למה שאת שאלת בפעם הקודמת על הזמן, איך הוא, מי אמר שהוא נוצר בכל רגע מחדש, נכון? הרעיון אומר שהאדם בכל רגע יכול לחשוב רק על זמן ומקום אחד. אתה לא יכול בו זמנית להסתכל על שני מקומות, נכון? אתה לא יכול בזמן אחד להסתכל, לחשוב על שני מקומות, אתה חושב או פה או פה. והרעיון הוא, מה שהתיאוריה הזאת אומרת, שאם עכשיו... נגיד שאתה מסתכל לפה, אתה רואה קיר, אתה מסתכל לשם, ישאלו אותך מה יש שם, אתה אומר, יש שם קיר. כי בזיכרון שלך יש שם קיר, אבל מה שהתיאוריה המדעית הזאת אומרת, שתדע לך שרק איפה שאתה מסתכל, יש את מה שאתה מסתכל. אבל בשאר, ויש לך גם זיכרון שבשאר המקומות יש עוד דברים, אבל שתדע לך שבצד האמת, כשאתה לא מסתכל לשם, אין שם קיר. אין שם שום דבר מוגדר, יש שם את כל הדברים בו זמנית. כאילו, נגיד, כן. תדמייני, כן, תדמייני נגיד קיר, תדמייני פיל, מטוס, תדמייני את כל הדברים, שימי אותם עכשיו לתוך דבר אחד, מה קיבלת? שום דבר, נכון? תדמייני פיל אין פיל, קיר אין קיר, תדמייני את כל הווריאציות כולם במקום אחד, מה קיבלת? כלום, נכון? קיבלת, לא קיבלת שום דבר מוגדר, קיבלת הכל ולא כלום באותו מקום. והרעיון הוא שהמציאות יש לה פוטנציאל אינסופי. והברירת מחדל שלה, המצב הטבעי שלה, זה שכל הדברים כולם תמיד במצב האינסופי שלהם, במצב הלא מוגדר שלהם, לפני הצורה שלהם הסופית. וכאשר האדם חושב על משהו, מסתכל על משהו, אז המציאות כאילו קורסת, היא כאילו מקבלת צורה מסוימת שזה מה שהוא רואה. זאת אומרת שכאילו בתיאוריה מה שעכשיו מאחוריך, אתה לא יכול לדעת מה יש. רק כשאתה מסתכל אז אתה יודע מה... זה נכון? זה הכוונה של הסופר פוזיציה. נושא הזה יש שם? זה משהו שאני יכולה להגיד... כן, אני אגיד. אבל תכתבי, כן, סופר פוזיציה. קוראים לזה סופר פוזיציה. וזה נקרא גם קריסה קוונטית. כאילו שאם אתה מסתכל, אז יש אפילו דבר שנקרא החתול של שרדינגר, שנקרא החתול חי באמת בו זמנית, שהוא כאילו עד שהסתכלת עליו, אז הוא פתאום מוחלט אם הוא מת או חי. ולא רק זה... אלא אני אחדד את זה יותר, הרעיון של הקריסה הקוונטית אומר שאתה גם משנה את העבר. זאת אומרת שכשאתה רואה משהו, הוא גם נוצר בעבר. אתן לך דוגמה. אם נגיד יש פה קיר, ועכשיו אני אומר לך שעד שלא הסתכלת לא היה פה קיר. נגיד פעם ראשונה אנחנו באים לפה, אנחנו רואים פה קיר, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו רואים שהקיר הזה נוצר עכשיו, אז איך הוא נוצר עכשיו? היה צריך גם משהו לקרות בעבר כדי שהוא ייווצר. אז מה שהם טוענים... אחד מההיבטים שם, שהתצפית של האדם בהווה יוצרת את האירועים בעבר. שזה עוד פעם מתחבר למה שאמרתי לך על הנושא של הזמן, שהכל נוצר וגם העבר נוצר עכשיו.
מה הם טוענים? יש שם סיפור עם החתול של חתול מסוים, שכאילו עושים איזה מחקר, האם הוא חי או מת. ולא יודעים אם הוא חי או מת. ואז כשאתה, ואז כאילו אומרים, טוב, מה מצבו של החתול? הוא חי ומת בו זמנית. ואז מגיעים למצב של בדיקה, ואז מגלים, נגיד, שהוא מת. או שהוא חי. ואז אומרים, רגע, אם עכשיו הוא מת, אז אם עכשיו הוא מת, זה אומר שהוא היה צריך למות כבר לפני כמה ימים. נגיד שעכשיו הורגים איזה חתול, ולא יודעים אם הרגו אותו או לא, ורק עוד כמה ימים בודקים. עכשיו, אז הטיעון אומר שרק בעוד כמה ימים הוא באמת מוגדר כחי או מת, ולפני כן הוא לא מוגדר כחי או מת. ואז השאלה, הנשאלת היא, יש פה כביכול סוג של, פרדוקס. מה הפרדוקס? כי אנחנו אומרים שעכשיו החתול הזה הוא מת, אנחנו יודעים שהוא מת, ולפני כמה ימים הוא היה במצב של חי מת. אבל זה לא יכול להיות, כי כדי שעכשיו הוא יהיה מת, אז הוא צריך למות לפני כמה ימים. בכל מקרה, מה שמגיעים למסקנה, שעכשיו כשאתה רואה שהוא מת, בעצם נוצרה גם ההתרחשות של לפני שלושה ימים. כאילו, עכשיו הוחלט מה יקרה לפני שלושה ימים שיוביל למצב של עכשיו. זה כמו נגיד שאת מסתכלת, נגיד, על אמא שלך, נגיד, זאת אומרת, זאת אמא שלי, עכשיו נוצר המציאות הקודמת שיצרה את אמא שלך עכשיו. אבל שההווה הוא בעצם מייצר את העבר? כן, זה מה שהסברתי לה פעם הקודמת. כרגע נוצר לך זיכרו, כרגע נוצרה לך תודעה, שיש בזיכרון של העבר. עכשיו, זה פחות או יותר הנושא של התיאוריה הקוונטית, של הסופרפוזיציה הקוונטית, שאומר שכל דבר נמצא בריבוי מקומות, עד שאתה רואה אותו. ועכשיו, השאלה שלך היא... אז זה בעצם הווה מתמשך לך, שאין הפרדה בין עבר ועתיד. אני לא מדבר על זה, יש הפרדה. למה זה קשור? מה זה קשור להפרדה? כי אם מעשה של היום, תוצאה של היום, מחזירה אחורה וכביכול משנה דברים, גורמת לזה שדברים יקרו, מה זה עבר? עבר זה בסך הכל תמונה שיש לך בראש ושאת חווה זמן אחר לגביה. נגיד שאתה אומר, אתמול קרה לי ככה, מה זה אתמול קרה לי ככה? זה תמונה שיש לך כרגע בראש, שנגיד יש מושא, יש נגיד בעולם הציור, בעולם האמנות, יש נגיד ציורים עם עומק, נכון? שזה כאילו ציור שטוח, אבל הוא נראה לך תלת ממדי כזה, כאילו נגיד נקודה מסוימת נראית לך מרחק של קילומטר, ושאני נראית לך קרובה. כן. אבל זה אותו מרחק. אותו דבר גם במרחב הזמן. כאילו, עכשיו, שתי התמונות נמצאות באותו מקום, אבל אתה חווה מרחק אחר, אתה חווה מקום אחר על אותו מקום. אותו דבר גם בזמן. האתמול והיום ומחר ומחרתיים זה באותו זמן, אבל אתה חווה רק מרחק אחר מהתמונה. כאילו, בממורי יש לך תמונה ככה, תמונה ככה, אז אתה חווה. יכולת גם לחוות שזה יהיה מחר. כאילו, אין פה, זה רק חוויה איך אתה חווה את התמונה. אבל זה אבל עניין אחר. עכשיו, בכל מקרה, מה שהוא שואל, הוא שואל איך זה יכול להיות שכולם בעצם רואים את אותה מציאות. יפה. איך יכול להיות שזה האמת שאלה שהיא לא קשורה בכלל לסופר פוזיציה קוונטית. בסדר, בסדר. השאלה לגבי הסופר פוזיציה זה איך יכול להיות שזה תמיד, בוא נשאל את השאלה, השאלה מעניינת היא, איך יכול להיות שזה תמיד קורס בצורה הגיונית? איך יכול להיות שזה תמיד הגיוני לנו? למה אף פעם זה לא קורה הפוך? למה אף פעם לא קורה שכשאני מסתכל לשם, פתאום אין שם קיר? תמיד יש שם קיר? איך? מה קרה שתמיד יש שם קיר? והשאלה השנייה שלך, זה איך יכול להיות שכל הצופים רואים את אותו דבר? כן, אז יש פה, אז בוא נעשה תזכור את שתי השאלות, נתחיל מהראשונה. הראשונה זה איך יכול להיות שתמיד כשאני מסתכל אחורה אני רואה קיר, למה אף פעם לא קורה שאין קיר? אז אני, יש פה שתי תשובות. והתשובה הראשונה אומרת שיש אין סוף אפשרויות, ובאמת אתה זה רק אחת מאפשרויות. ויכול להיות שיש עולם מסוים, שיש שם מישהו שפעם אחת שהוא רואה... זה העניין של הסתברות בסך הכל. יש בעולם אחר ששם נגיד לא רואים קיר, או רואים קיר בהסתברות מסוימת. אבל אני אתן לך תשובה אחרת. אתה, נגיד השאלה הנשאלת, למה תמיד אני רואה מאחור הקיר? אבל זה לא נכון. כי תמיד נוצר לך זיכרון רציף. יכול להיות שבכל הפעמים הקודמות שהסתכלת אחורה לא היה קיר, אבל עכשיו נוצר לך זיכרון שתמיד שהסתכלת אחורה היה קיר. הכל נוצר בכל רגע. עכשיו, זה שאתה אומר, כן, אבל תמיד שהסתכלת אחורה ראיתי קיר, זה לא אומר ש... בן אדם אומר, תמיד שהסתכלתי אחורה ראיתי קיר, כן? אבל זה לא נכון, כי הזיכרון של העבר הוא גם כן נוצר עכשיו. זאת אומרת, אתה לא באמת יכול להוכיח שברגעים הקודמים אתה ראית קיר. לכן השאלה הזאת היא לא... אתה הבנת את התשובה? כן.
מי שמבין את התשובה של מה שאליתי? אני שואל... האדם מניח, בואו נחדד את העניין, תבינו, למה זה חשוב להבין את מה שאני אומר? כי זה מדובר על הנושא של חוויית הזמן. האדם מניח הנחות. הוא הולך ברחוב, הוא רואה את הבית שהוא ראה אתמול, הוא מניח שזה היה פה אתמול. אבל זה כרגע נוצר לך התודעה שאומרת לך שכרגע יש פה בית ושגם אתמול ראית את זה. אבל זה שאתה זוכר שאתמול ראית את זה, זה נוצר עכשיו. עכשיו נוצר שתחשוב שאתמול ראית את זה. אין פה רצף, אין פה רצף, זה רק דמיון, אה? אנחנו יוצאים כל הזמן עם הזיכרון שלנו? כן. כן. עכשיו אני אקצין לך את זה עוד יותר, אני אקצין לך את זה עוד יותר כדי שתבין עוד יותר, וזה ייתן לך תשובה לשאלה השנייה. שאלה השנייה, ואחר כך יש מבחן. צריך להסביר לי. כי אם לא, אז המצב עוד יותר חמור, צריך להגיד שלא הבינו. או שלא הבינו, או שצריך להסביר, אין אפשרות אחרת. או שמפסיקים את ההרצאה. אני לא סתם מדבר, אני מדבר לקיר, כלומר, גם הקיר לא שואל שאלות. או להגיד לא הבנתי, או להגיד מה הבנת, ואז לשאול עוד שאלות. אז שנייה, עכשיו אתה שאלת איך יכול להיות שזה תמיד כולם רואים את אותו דבר. ואני אתן לך את התשובה. זה לא נכון שכולם רואים, וגם פה אפשר לעשות שתי אפשרות, אפשר להגיד שזה הסתברותי וכו', אתן לך בתשובה אחרת. זה לא נכון שכולם רואים אותו דבר. בעולם שלך כולם רואים אותו דבר. זאת אומרת, תסתבין משהו, תסתכל, עכשיו אתה רואה אותי, אוקיי? כשאתה רואה אותי, זאת אומרת שהם לא קיימים. כשאתה רואה אותם, הם קיימים. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, עכשיו, אתה מבחינתך אומר, הנה, כולנו מסתכלים ורואים שולחן. נכון. אבל זה לא, אתה רואה אנשים שרואים שולחן. אבל הם אומרים לי שרואים שולחן. עוד פעם, מהצד שלך, תקשיב, אתה בן אדם? אני בן אדם. יש לך תודעה, נכון? יפה, עכשיו אתה חושב שאתה יודע שיש לך תודעה? כן, אתה אומר אני קיים, נכון? נכון? אני כבר לא בטוח לגבי. לא, לא, אבל נגיד, אבל תרכז טוב טוב, עכשיו אתה יודע שאתה קיים, נכון? בטוח לך, נגיד שבטוח לך שאתה קיים, עכשיו זה נגיד דומם, נכון? כן. זה בן אדם, נכון? מה זה זה? מה זה זה? בני אדם? כן. איך אתה יודע? אולי זה רובוטים שיש להם, שהם רק נראים כמו בני אדם? יכול להיות. לא, מה יכול להיות? אני מדבר ברצינות. אני שומע לך, יכול להיות. אוקיי, עכשיו מה אני בא לומר? אני בא לומר ש... עכשיו למה? כי אתה אומר לא, אבל הם דומים לי. הם נמצאים באותו גוף כמוני, אז כנראה שגם להם יש תודעה כמוני. כאילו מה? כאילו זה ההוכחה שלך? פעם, בגלל שהם דוברים את השפה שלך? בגלל שהם משמיעים צלילים כמוך? זה אומר שיש להם תודעה כמוך? מה שאני בעצם בא לומר... אתה שואל, איך יכול להיות שכולנו רואים את השולחן? איך יכול להיות שכל הצופים, המציאות החליטה שכולם יראו שולחן? אבל אני אומר לך שגם אנחנו סוג של שולחן לגביך. גם זה שאתה רואה שכולנו חושבים כמוך, זה גם כן נוצר עבורך. אוקיי. יש, נגיד לדוגמה, נגיד אין סוף. מה? נפלתי. כאילו, אתה מניח, אתה אומר, כן, אבל כולם אומרים. לא, לא, זה לא כולם אומרים. זה אתה חווה שיש עוד אנשים שאומרים. אנחנו קיימים במחשבה שלך. מבחינה אובייקטיבית, אתה לא יכול להוכיח אם אני קיים או לא. אתה יכול להוכיח שאתה חושב שאני קיים. אתה לא יודע אם אני באמת קיים או לא, יכול להיות שאני לא קיים. אתן לך דוגמה, נגיד חלום. נגיד שאתה חולם חלום, ועכשיו בחלום אתה רואה עם שולחן. עכשיו, השולחן הזה לא באמת נמצא שם, כי השם הזה בכלל לא נמצא. אתה עכשיו חולם חלום, אתה רואה שולחן. איפה נמצא השולחן? בשום מקום, כי המקום הזה של החלום בכלל לא קיים. עכשיו, כל מי שנמצא בחלום רואה שולחן. נכון. אבל זה לא נכון. כי בחלום שלך כולם רואים שולחן. אבל זה חלום שלך. האנשים האלה בכלל לא קיימים. מי הבין? כי מי שלא הבין, צריך להגיד לא הבנתי. זה הזכיר למשהו שחשבתי את זה לפה. שהבנתי. הפעם? זה הזכיר למשהו ש... חשבתי עליו בדרך לפה, שאני, מה שזה לא יהיה הדבר הזה שאני קורא לו אני, יוצר את המציאות בעצם הנוכחות שלי. זאת אומרת, אם נניח אני... רק תשים לב שהמילה יוצר זה פעולה אקטיבית. לא, זהו, זהו. אתה מתכוון נוצר. לא, נוצר, לא ברור. כמו שאתה יזר. חשבתי על זה, נניח, כמו שהתמונה הזאת יוצרת את המציאות של מה שהיא עושה. שלה, זאת אומרת, לא במובן של... של אני עושה את זה אקטיבית, אלא תוך כדי שאני קיים, המציאות נוצרת איכשהו עבורי.
במובן ש... אבל כולל הכל עבורך. כן, כולל הכל. כולל היא, כולל כולם. כולל הזיכרון, העבר, הווה, עתיד, הכל. כן, זה לא משהו שאני תופס אותו בשלמות כל הזמן, אבל יש רגעים שזה פתאום ברור לי. זה כאילו כמו שאתה בתוך חלום לדוגמה, שהדבר היחיד שבאמת קיים במרכאות, נגיד זה החולם. אתה, וכולם שם, יש שם מלא אנשים, מלא אנשים יש בחלום, שעושים, הולכים, מדברים, מסכימים איתך, רבים איתך, אבל לא מתקיימים. נכון? ויש שם עולם שלם. כן, מי הבין? נו? את, טוב, מה לא הבנת? נעשה אף מוך. לא, אני רוצה להגיד אם אני הבנתי. אז כן. אם נגיד המציאות בשביל כל אחד היא אינדיבידואלית, אני רק רוצה למשפט אחד, עדיף להבין קצת מאשר לא להבין שום דבר. זאת אומרת, התכלית זה לא לדבר, אין תכלית לדבר, התכלית זה להבין. לכן כאילו עדיף להגיד לא הבנתי מאשר לעשות כאילו הבנת, כי גם הבן אדם לא יכול לרמות את המציאות. בסוף אם לא הבנת אתה סובל, אין פה, יש פה מישהו שבודק מי הבין לא הבין, לא אני. כאילו, בסוף המציאות, מי שלא הבין, נותנת לו על הראש בן. אז לכן רצוי להבין. בסדר? להבין. כן. בואי נראה אם הבנתי נכון. אם בשביל כל אחד, המציאות מתפרשת כממש אינדיבידואלי אצל כל אחד. זה, אם אני אתן לך דוגמה קטנה, ממש קטנה, נראה אם אני הבנתי. נגיד, אנחנו כולנו יודעים שצבע אדום זה אדום. אבל במציאות, נגיד, אני רואה את האדום כאדום, והוא רואה, נגיד, במקום האדום ירוק, והוא קורא לזה אדום, אבל אני כבר לא יודעת שהוא רואה את זה כירוק, כאילו, דוגמה קטנה, כאילו, זה ככה לגבי כל דבר, כאילו, אני לא יודעת, נראה. נכון, רק אני אסביר את מה שהיא אמרה, נגיד לגבי נושא, נגיד, של צבעים, מה זה נגיד צבע? נגיד, כולם מסכימים שזה צבע שחור, אבל זה לא אומר שכולם רואים את זה בצבע שחור. זאת אומרת, יכול להיות שכל אחד רואה את השחור שלו אחרת, אבל במקרה, עכשיו יכול להגיד שאתה רואה את השחור כמו שאני רואה צהוב נגיד. אז חקוק לו כ... רגע, שנייה. אבל הסכמנו, בגלל שאנחנו חיים באותו עולם, אז הסכמנו, טוב, לזה קוראים שחור. עכשיו אתה על הצהוב בטוח שהוא שחור, אני שחור בטוח שהוא צהוב. אבל רק הסכמנו שמה שאתה חווה, סוג החוויה הזה, קוראים לו שחור, בכלל אתה חווה משהו אחר לדוגמה. נכון? זאת אומרת נכון? זאת אומרת שכל אחד חווה משהו אחר, ורק הסכמת, כן, לא, אבל תוסיפי עוד, תרחיבי עוד, כי אמרתי עם הדברים נוספים. זה כאילו אני רואה את השולחן הזה כשולחן, מישהו אחר לראות את זה כבן אדם, נגיד. נכון, נכון, ורק מסכימים שקוראים לזה... ובכל זאת אנחנו... כן, למרות שפה זה יותר הקצנה, כי בעיניו שולחן זה פונקציות אחרות שימושיות. כן, אבל צבעים אני יכול להבין. כן, כן, לא, אבל רגע, שנייה, אני רוצה לחדד עוד פעם. הדבר היחיד שוודאי לאדם, שוודאי במרכאות לאדם שקיים, זה הוא עצמו. אנחנו מסכימים? מישהו יכול להוכיח שבאמת במרכאות יש פה שולחן? אתה יכול, איך, מישהו, יש פה שולחן? אתה, יש פה שולחן? איך אתה יודע שיש פה שולחן? אמרת? כן, עכשיו, זו הוכחה שיש פה שולחן. האם מבחינה אובייקטיבית יש פה שולחן? לא, זו חוויה אישית. חוויה אישית, יפה. עכשיו, נגיד ש... עכשיו, הוא גם רואה שיש פה שולחן, נכון? עכשיו, האם אתה מבין שזה שהוא רואה שיש פה שולחן, מנקודת המבט שלך, זה חוויה אישית שלך שהוא אומר שיש פה שולחן? זאת אומרת, גם זה שהוא אומר שיש פה שולחן, זה רק חוויה אישית שלך. אתה הבנת? לא, אתה הבנת את התשובה, כי אתה שאלת קודם, לא, אז תסביר. כי מה אתה שאלת קודם? תחזור על השאלה ותסביר את התשובה, מה שאלת קודם? שאלתי איך זה שכולם סונכרנים על אותו אחד. נכון. שכולם, כאילו, הבחירה שלהם אותו דבר, ואז אתה אומר... לא דווקא הבחירה, החוויה שלהם, חוויית המציאות שלהם. כן. זאת אומרת שהחוויה שלי, אפילו שהחוויות שלהם, כשהם מספרים על החוויות שלהם, זה החוויה שלי בסופו של דבר. נכון. אתה יודע, זה מזכיר לי משהו אחר. לא, אתה מצליח. תעשה ניסוי, סתם נדמה, כן? ותגיד לעשרה איש... רק בוולים, בוולים שישמעו. כן, שישמעו ניסוי. ותגיד לעשרה איש... זאת מיטה, ותיקח עשרה איש אחרים, ותגיד להם, זה שולחן, ותחנך אותם לפי זה, כן? ואז אתה תראה שאלה שחשבו שזאת מיטה, באמת ישתמשו בה כמיטה. כי אתה... אני מבין את זה, אבל זה אתה... אתה רוצה להקצין את זה בכוונה, ולהפוך את זה למשהו כמותי, כי אל תשכח שלבן אדם יש גם את יכולת, לא רק החוויה, דרך החוויה הוא למד. אז אם הוא למד, הוא גם זוכר, וכשהוא זוכר, הוא יודע מה עושים עם זה. אבל סתם דוגמה, זה שולחן, אבל גם זה שולחן. אבל לא, משתמשים בו למשהו אחר, נכון? הייעוד הוא שונה פתאום.
זה צריך להיות במרכז וזה צריך להיות בצד. אתה מבין? כן, אבל את רואה, את רואה, את רואה מה שאני רואה. אבל מהצד שלך, אתה רואה שהיא רואה. אני רואה שהיא רואה, אבל היא רואה גם שאני רואה. לא, אתה לא יודע מה היא. אתה תדאג לעצמך. אני יכולה להגיד לך, מהצד... אני מסכימה איתך שבשפה הלשונית ובהסכמה הגלובלית, זה שולחן. אבל בהבנה שלי, השולחן הזה יכול לשאול... אנחנו מדברים על נקודה אחרת. איך יכול להיות ששניכם רואים שולחן? כאילו, איך יכול להיות ששתי תודעות חוות... לא, זה לא, זה מגיע מתוך נקודה לא רק של חוויה. כי אם אני אגיע מסין, ואני לא יודע שזהו שולחן, אני גם לא אתייחס אליו. אנחנו מדברים על היבט אחר, אנחנו שואלים, בהתחלה שלא התשאלנו משהו אחר, יכול להיות שכולם רואים את אותו דבר. לא, כי דיברנו על נושא של סופר פוזיציה, אבל לפני שאתה הגעת, שכאילו כל המציאות, כאילו לפני שאתה רואה אותה, אין לה זמן ומקום, היא ללא צורה. ורק כשאתה מסתכל עליה, היא מצומצמת לתוך זמן ומקום. כן, אבל איך יכול להיות שכולם חווים את אותו זמן, את אותו צורה של זמן ומקום? כי לא יכול להיות שכולם באותו זמן ומקום רואים את אותה צורה. לא, איך זה, למה זה ככה? לא, כאילו זה, אני אגיד לך, לא, כן, לא, כי זה כאילו גורם למציאות להיראות יותר אמיתית. כי זה לא רק כשאני רואה פה שולחן, אז גם הוא רואה פה שולחן. נכון. לא, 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 זה, אתה רואה פה שולחן, אתה רואה מישהו שרואה שולחן, ואתה חושב שהוא רואה שאתה רואה שיש פה שולחן. וזה תמיד בסוף סביבך, זה הכל בתוך המוח שלך, זה כמו חלום לכל דבר ועניין. כן, אבל מה אם זה שיש לזה דברים ושזה... זה לא משנה, זה הכל מיוחס. זה לא משנה, גם זה חוויה שלך אבל. הרעיון הוא שאני בעצם רוצה להחליש את הכוח של החוויה של הממשות של המציאות. אוקיי? עדיין אבל... רגע, רגע, איך זה עובד, אה? לטובת מה? מה אתה רואה? לטובת להבין את האמת קודם כל. אחר כך מה יצא לך זה סיפור אחר. שלא תאחז, שלא תאחז בתמונה החיצונית. מה זאת אומרת? בן אדם חווה שולחן. אז פה כאילו מסכימים שלפחות מהצד של האדם השולחן נמצא במחשבה שלו. ואתה חושב את השולחן. אם לא היית חושב את השולחן הוא לא היה קיים בעולם שלך, בסדר? זאת אומרת, השולחן הוא כאילו פחות ממשי. הוא לא ממשי, הוא כאילו אתה חושב אותו, כאילו סוג של מחשבה. או לפחות ביחס אליך הוא סוג של מחשבה. המחשבה שלך מחברת אותך לשולחן. גם שאני נוגע בו זה סוג של מחשבה. נכון, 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 נכון. אז זה שלב א', אז מה ההבנה הזאת גרמה לך? שהשולחן הוא פחות ממשי עבורך. כי אם אתה רוצה מתנה מדמיין שולחן, או נוגע בשולחן, אתה אומר זה אותו דבר, אתה כרגע התודעה שלך חובה שולחן. עכשיו, אבל עדיין הממשות של השולחן, היא ממש, היא כאילו חזקה למה, כי אתה אומר, כן, אבל כולם חושבים את השולחן, אז כנראה יש פה שולחן. אני הייתי לבד, אין בעיה, סבבה. אתה אומר, כן, אולי רק אני מדמיין. אבל הנה, אבל כולם מדמיינים. זה יותר ממשי, לא כך? כן, כן, נכון, נכון. אז איך אני מפרק את הממשות הזאת של השולחן? שאני מחזיר את הכל אליך, אני אומר לך שכל המציאות כולה היא רק על הדמיון שלך. כי כמו שבדמיון שלך אתה מדמיין שולחן, נגיד שהיית ביער לבד, אתה אומר שולחן, כן, אולי אין שולחן, אנחנו מדמיין. אז גם האנשים... וואלה, הכול, אני חושב שאתה מביא לי איזה וואלה חצקקה. אפילו שאתה מגיע במישהו שאני יכול לדבר איתו, זה הכל פה, בתוכנה. הכל מתוכנן. תסביר, תסביר, רגע. ברגע נסיע נושאת, אני אגיד היית ביער, והיית רואה מולך עץ, אתה אומר, רגע, אולי אנחנו מדמיין, אולי משהו נדפק לי במוח. אתה אומר, לא, אבל הנה, מה, כולם אבל אומרים, הנה כולם, בוא נגיד לסיפור, נגיד על סיפור, נגיד של מתן תורה לדוגמה. נגיד, נגיד הנושא נגיד של האלוהים במתן תורה. אז אומרים, אבל כולם ראו. נגיד, אבל לא משנה, עכשיו, מהצד של האדם זה תמיד תלוי בו. זאת אומרת, אחד ראה, נגיד, בוא נגיד ככה, זה אתה כרגע חווה שיש רצף של אנשים, אחד לפני אחד לפני אחד, שמספרים שכולם ראו, נגיד. כאילו, כל העבר ועתיד, כל המציאות, כל המקום וכל הזמן, זה הכל בתוכך. כן, אבל תעזוב את כל האחרים. אני מנסה לעבור דרך קיר. יש שם משהו שאני לא יכול לעבור. לא, בסדר, זה בסדר. אנחנו בסדר, אנחנו רק מדברים. אני לא מתווכח איתך שבעולם שלך אתה לא יכול לעבור דרך קיר. לא מתווכח. וגם לא דרך שולחן. אני לא מתווכח איתך על העובדה הזאת. לא מתווכח איתך על שום דבר. אנחנו לא מסכים איתך על הכל. לא, לא, אנחנו לא מתווכחים על זה. לא מתווכחים. לא דנים בזה אפילו. אני רק אומר, מההיבט של האם כולם רואים את השולחן? תשובה. אתה רואה שכולם רואים שולחן. אבל אין לך שום דרך בעולם לדעת מה, האם בכלל ישנם עוד ישויות כמוך או לא. הבנתי. אז תסביר. מה שאתה אומר בעצם, שנניח שיש לנו איזה... ג'ויסטיק.
עכשיו, בתוכנה, משהו שהוא בעצם, כמו שאני מרגיש וחווה את השולחן הזה, אז אני, כמו שאני חווה את השולחן, אני חווה את האנשים באותה צורה. את המחשבות שלהם. את המחשבות שלהם, הכל בעצם זה משהו שבכלל רץ לי בראש, ובעצם כל מה שיש אין. ואתה מפתח מערכות יחסים עם דמויות בתוך הראש שלך, ורב איתם, וכועס עליהם, ולוחץ מהם. הכל פה זה בתוכנה משהו. ואתה בטוח שמישהו פגע בך ובכלל קם בראש שלך, וכו' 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 וכו'. זה בערך כמו שנשאר. זה הכל בריאה שלך, למעשה. לא, בריאה שלך זה משהו אחר. בריאה שלך זה אומר שאתה בורא את זה. לא דיברנו מי בורא את זה. אני רואה. לא, רק בסדר, אתה מתכוון את הכל זה בעולם שלך. אנחנו לא מדברים מההיבט של מי בורא את זה. עכשיו, למה אנשים קשה להם להבין את זה? כי זה כאילו מפרק להם את המערכות יחסים הרגשיות בעיקרון, ברובד מסוים. עדיין בעולם שלך, נגיד, עדיין בעולם שלי, נגיד לדוגמה, אני מכיר אותך יותר מאשר אני מכיר מישהו אחר לדוגמה, אוקיי? אז אני מתייחס אליך נגיד אחרת. אבל זה ברובד החיצוני. אבל יש עוד רבדים פנימיים, נגיד מהפרספקטיבה הזאת, אז אתה לא יכול להיות קשור לשום דבר בעולם. כי אם אתה אומר, הכל עכשיו נוצר בראשי, לא רק הכל נוצר בראשי עכשיו, גם אני נוצרתי עכשיו. זה לא שטוב, אז אני קיים כבר אין סוף זמן, ועכשיו נוצר לי זיכרון. לא, לא, גם אתה עכשיו רק נוצרת. נוצר כל היום הרגע. לא, אתה נוצר עכשיו עם חוויה שאתה נוצר בכל רגע ורגע. אתה מבחינתך לא יכול להוכיח שהיית כאן ברגע הקודם. להוכיח, אני לא יכול להוכיח. לא, אבל אתה אמרת אמת. אתה אמרת, אתה נוצר בכל רגע ורגע. עכשיו, זה נקרא הרחבת האמת שלא ביקשו אותה. שאתה לא אמור לעשות אותה. מה זאת אומרת? אתה יודע שאתה כרגע קיים ושאתה כרגע חווה עולם. אבל אתה הוספת, אתה אמרת, כן, אבל אני גם ברגעים הקודמים הייתי בווריאציה הזאת. איך אתה יודע? אתה לא יודע. אתה יודע שהיית כאן לפני רגע? לא. לא, עכשיו, אבל אתה אמרת שבנם בכל רגע קיים. אמרת, אתה מבין את הנקודה? אתה הוספת, אבל לא צריך להוסיף. אתה יכול להגיד, כרגע בחוויה שלי, בחוויה של הרגע הזה, אני חווה שהייתי קיים קודם. ואני חווה שהיה לי זיכרון. אבל תייחס את הכוח לרגע הזה, כי זה ברגע הזה קיים החוויה שלך שהיית קיים אתמול. אפילו הצילום שלי זה חוויה. אני יכול לומר, הנה אני נגידה של הברכה, אבל זה גם חוויה שלי. עכשיו, עכשיו, אנשים זה לא הגיוני להם איך הכל נוצר, כאילו איך הכל נוצר. כאילו עכשיו אנשים זה לא הגיוני, איך יכול להיות שהכל נוצר בדבר הזה? נגיד, מה הסיפור של עם המפץ הגדול בבריאת העולם? איך הכל נוצר? יש את זה כל הזמן את הוויכוחים, אבל העניין הוא שאם אתה מבין בצורה כלשהי ש... אז בוא נקבל, ניתן את התשובה. התשובה היא בסוף שהמציאות יש לה פוטנציאל אינסופי, ורמת הקושי ליצור עולם כזה, או ליצור עולם ריק מכל דבר, ושאחרי 14 מיליארד שנה התפתח, זה אותו רמת קושי. זה לא משנה. מבחינת, מנקודת מבט של פוטנציאל אינסופי, רמת הקושי ליצור עולם שריק, ושאחרי 14 מיליארד שנה מתפתחים חיים, זה בדיוק כמו רמת הקושי ליצור עולם בדיוק כמו שלנו כרגע. אין שום... ולכן, אה? כי זה פרוג'קטור, זה לא משנה מה הוא פרוג'קט. אם הוא פרוג'קטור, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן, כי מה זה משנה? כן, כי זה רק אימג', זה רק אימג'. ליצור חלל ריק וליצור חלל עם תמונה, זה אימג'. יש באחד הדברים שאני הכי אוהב, אוהב הרבה דברים, אחד הדברים יש בדרופי. זה דמות בטום וג'רי, שהוא כאילו עושה שם המקדם של טום וג'רי. ואז איך הוא מצייר את הסצנה? עכשיו, טום וג'רי זה כאילו סצנה שלמה וסיפור רציני, אבל הוא כאילו הצייר של הסצנה, הוא כאילו מצייר, הוא כאילו האלוהים שלהם, הוא כאילו מצייר את זה. אז מה הוא עושה? הוא נגיד ניגש לכזה לוח, מתחיל כזה לסרטט מלא קווים במספרים, אז הוא לוקח צבע מהאוויר, אז נוצר עולם. ואז הוא אומר, אתם חושבים שזה קל? אתם חושבים שזה נראה לכם קל מה שעשיתי? זה הרבה יותר קל ממה שזה נראה. כאילו, כי הוא אומר לך מה, כאילו, כי זה נראה כאילו מה, זאת אומרת, זה מאוד קל, מה, כאילו, דרך, בצביעה אחת הוא עשה עולם, עם כל הצורה, עם כל הסיפור, אז הוא אומר, זה עוד יותר קל. למה זה עוד יותר קל? כי מה עכשיו, איך זה מתחבר? כי אמרנו שכאילו, ליצור את הכל זה מאוד קל, אבל זה עוד יותר קל,
למה זה עוד יותר קל? כי מצד האמת, זה בכלל אחד, בכלל אין שינוי. בתודעה שלנו, אני יודע שקשה להבין את זה, אבל צריך להבין את זה. אנחנו כאילו אומרים, כמה קשה ליצור את כל העולם בבת אחת. אז מבינים שזה לא כל כך, כאילו, אם יש לך אינסוף יכולות, אז אתה יכול לעשות הכל, אוקיי? אבל עדיין, אתה אומר, טוב, אבל יש טיפה מאמץ. עכשיו, למה אנחנו חווים את הבריאת העולם כטיפה מאמץ? כי אנחנו חווים את זה כשינוי, כאילו, שמכלום נהיה משהו. אבל אם נבין שמצד האמת אין שום שינוי, שאנחנו חווים שמכלום נהיה משהו, אבל מצד האמת המשהו הזה נגיד תמיד היה קיים, ורק אנחנו חווים אותו ב... שאין הבדל בין הלפני ואחרי, בתוך חוויית הזמן שלנו יש לפני ואחרי, ואז אנחנו אומרים, יש טיפה מאמץ לעבור מהכלום למשהו. אבל מצד האמת זה בכלל אחד, זה בכלל, יש 0% מאמץ, הכל נעשה ב-0% מאמץ. כי יש פרספקטיבה פנימית שזה בכלל לא נעשה. נו, מה אתה הבנת? בוא אני אחדד, אני אוסיף משהו, אוקיי? רבי נחמן בליקוטי מורן מדבר על הנושא של השתדלות. יש כמעט הדיון, צריך לעשות השתדלות או לא צריך וכו' וכו'. ואז רבי נחמן אומר שאם יש לבן אדם הבנה בשלמות וכו' וכו', אז הוא לא צריך לעשות שום השתדלות, ואפילו ההכרחיות, אפילו מה שהכרחי, גם יעשה על ידי אחרים, לא תלוי בך. כאילו הוא מדבר על דרגה שאתה ב-0% מאמץ. זה לא שאתה צריך לעשות קצת, לא צריך לעשות שום דבר. עכשיו, ואז השאלה נשאלת היא, מה זאת אומרת? איך אתה יכול לא לעשות שום דבר? כאילו, איך אתה יכול להיות במצב שאתה באמת לא עושה שום דבר? כי גם הוא אוכל שאתה וכו' וכו'. בסופו של דבר אתה חייב משהו לעשות. והוא אומר, לא, אתה לא עושה שום דבר. הכוונה היא שתבין שמפרספקטיבה של אלוהים הוא לא עושה שום דבר. זאת אומרת, אתה, בשכל שלך נדמה לך שיש משהו שעושה את העולם כל רגע. ואם אתה מספיק טיפש, אז אתה חושב שצריך 14 מיליארד שנה כדי לעשות את מה שיש פה. וכו' וכו'. אבל אם אתה מבין, אז אתה מבין שזה רק מהצד שלך נדמה לך שיש פה הבדל בין לפני לאחרי. זאת אומרת, אנחנו, בתפיסה שלנו, חווים הבדל בין היש לאין. וזה הכל בווידאו, אחר כך תשמעו את זה עוד פעם, תתבוננו. ורצוי עכשיו, אבל אם עכשיו, אחר הווידאו. אנחנו חווים הבדל בין היש לאין. יש זה דבר אחד, ואין זה הניגוד שלו, אוקיי? עכשיו, בתודעה של האדם שהוא חווה הבדל בין היש לאין, אז במילה, היש מתהווה מהאין. כי אם תחקור מה זה היש, בסוף תגיע לאין, לכלום. ואז אתה אומר, טוב, אז יש לנו אין שמתהווה ליש. וכל פעם הוא ההוויה של היש. זה נושא אחר. מצד האמת, כן. כן, אבל רגע, אבל בוא, מצד האמת זה גם הפוך. אפשר להגיד, היש מתהווה מהאין, האין מתהווה מהיש. לא, כי היה לי בעיה. אחד מתהווה מהשני, בסדר? מבחינתך, כלום לא מתהווה משום דבר, כי הוא לא קיים. בסדר? בסדר. כאילו, הצורה, אם תוריד אותה, יישאר לך כלום. עכשיו, אבל זה, ואז אנחנו כאילו חווים קושי, או איך מכלום נוצר משהו, או כמה זה קשה וכו'. אבל מי שמתעמק יותר, הוא בסוף מבין שמצד האמת האובייקטיבית, אין הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, בין הכלום ללא כלום, אין בכלל הבדל. עכשיו, בתפיסת מציאות כזאת, לא שייך לדבר בכלל על יצירת עולם. כי יצירת עולם פירושו שינוי מאין ליש. רק כאשר האדם נמצא בתודעה שבה יש אצלו הבדל בין יש לאין, רק אז, אה? רק אז לשאול שאלות. לא, רק אז שאיכשהו יחשוב בראשו על זמן. ועל זמן, לדוגמה, למה? כי מה זה זמן שינוי? פה יש, כאילו, היה לך שינוי. זאת אומרת, לפני כן לא היה, עכשיו יש. או נגיד מקום, פה יש ככה, פה יש ככה. כי אם בכל המקומות היה את אותו דבר, אם נגיד, בן אדם לכל מקום שהוא מסתכל היה חווה את אותה מציאות, לא היה לו תפיסת מקום. נכון? זה היה לו תפיסת זמן בעניין. נכון, בוא נדבר שנייה לזמן מקום. נגיד שבן אדם נגיד חווה, כל מקום שאתה מסתכל אתה רואה את אותו דבר. האם אתה חווה מקום? אתה יכול לחוות מקום רק אם בתוכך אתה חווה שינוי בין משהו. זאת אומרת, נכון, אבל אני חווה למעלה למטה. אבל זה אומר שאתה לא רואה אותו דבר. Mm-hmm. אם תמיד היית רואה את אותו אימג' גם בתוכך בחווה, אז אין מקום. אותו דבר לגבי זמן, אם תמיד היה לך אותו אימג' אין לפני אחרי, אולי אתה עכשיו ברגע אחד. Mm-hmm.
אבל זאת אומרת ש... עכשיו, ממן והזמן והמקום, מההפרדה של היש והאין. זה האופציונלי, אני מניח שזה האופציונלי? מה זאת אומרת האופציונלי? אני לא, אין לי בחירה לפרוש שזה לא יהיה, שזאת לא תהיה החברה. אל תניח הנחות. יש לך בחירה. הנה, שאלת, יש לך. שנייה, אבל בואו, אני רוצה להזיר. הנושא הוא שכל הנושא של כמה מאמץ יש ליצור משהו מכלום, הוא רק בתודעה שלנו שיש אצלה הפרדה בין יש לאין, שאז אנחנו חושבים שיש הבדל בין הכלום למשהו, ואז אנחנו מייחסים להם תהליך של שינוי, ואז אומרים, כן, באיך זה נוצר, ולמה זה נוצר. אבל השאלה לא קיימת בכלל, כי מצד השכל הגדול יותר, אין הבדל בין, בין היש לאין. זה בכלל דבר אחד, אין פה לא, זה אף פעם לא נוצר בכלל. לא שאני אגיד כמה מאמץ לקח ליצור את זה, כי זה אף פעם לא נוצר. בתודעה שלך זה נוצר, אבל מצד האמת זה לא נוצר. נו, אתה תסביר. איפה שיש שכל שלא קשור לחוויה? הרי בחוויה אנחנו תמיד חווים תנועה, כל לפני. זאת הנחה שלי. חוויה פירושו שינוי. אוקיי. נכון. חוויה פירושו, הגדרה זה שינוי. אוקיי, זה החוויה. עכשיו אתה מדבר על שכל גדול שבו אין שינוי. איך אפשר, איך השכל יכול להתבונן ולהעמיק במשהו שאף פעם לא חווה? אולי חווה וזה חלש אצלך, בצד הכרה? אולי, זה לא תשובה מבחינתי. אולי. לא, רגע, רגע, לא, אני ראה, בוא נבדוק. בסדר. קודם, אתה, מה אתה שואל? אתה שואל איך אדם יכול להעמיד במשהו שהוא לא חווה. להסתכל במשהו שאף פעם לא חווה. אין לי חווה בלי שינוי תנועה. אז אני אתן לך תשובה לשאלה הזאת. יש לך דבר שאף אחד לא יכול לקחת. הוא שואל איך בן אדם יכול להתבונן על המציאות דרך תפיסת מציאות שאין לו אותה. כן, כאילו שכל... איך אתה יכול לחוות את המציאות דרך עיניים... מוגבלות. שלא, לא מוגבלות, שלא שלך. כמו אני אגיד לך, תנסה לראות את הקיר כמו שאני רואה אותו, אתה לא יכול. זה ברור ש... אבל זה מה שרבי נחמן אמר, שהצדיקים יש להם עיני השם. מה הכוונה עיני אלוהים? שהם כאילו רואים את המציאות דרך העיניים של אלוהים. מה הכוונה עיניים? הכוונה שכל, שהם חווים את זה דרך השכל הגדול. זה הכוונה, יש להם עיני אלוהים. יש משהו יפה בשביל הפירוש, יש בה מובאות, מובא, נתן בו עיניו, ועשהו גל של עצמות. אוקיי, יש כזה, כאילו הוא היה איזה אחד, כעס על איזה מישהו, הוא הסתכל עליו, הפך אותו לגל של עצמות. אז רבי נחמן הסביר מה הפירוש, מה משמעות העניין, שכשצדיק רואה מישהו שהוא לא צדיק, והוא מרחם עליו, אז הוא נותן בו את העיניים שלו, והופך אותו לגל של עצמות. מה הכוונה? נותן לו את העיניים שלו, הכוונה נותן לו את השכל שלו, והופך אותו לגל של עצמות. מה הכוונה גל של עצמות? הוא מגלה לו את העצמיות של הדבר. זאת אומרת, בן אדם, נגיד, מפחד ממשהו, מצורה מסוימת. למה? כי הוא לא רואה את העצמיות של הדבר. הוא לא רואה שזה מיכל אחד. הוא אומר, זה ככה, זה ככה. הוא לא רואה את האחדות. אז נתן בו עיניו, נתן לו את השכל, ועשה הוא גל של עצמות. כאילו, אתה מגלה לו את העצמיות. הוא אומר, אבל זה אחד, מה אתה מפחד? אבל יש דבר... זה הכוונה, אה? יש דבר כזה ש... כן, הנה, זה מה שאנחנו עושים עכשיו. לא? נכון או לא? אנחנו מנסים את החוק. זה מה שאנחנו עושים. לא, עכשיו. אתה שאלת איך בן אדם יכול להסתכל דרך עיניים של מישהו אחר. אז אני אתן לך כמה תשובות. תשובה ראשונה, אין דבר כזה שכל שלך, שכל של מישהו אחר. אני לא אמרתי שמישהו אחר, אמרתי ששכל גבוה. שכל אחר, תבין. אתה, נגיד שיש את השכל שלך, ויש את השכל של אלוהים, נגיד. בסדר? נגיד. עכשיו, יש מציאות. נכון? אנחנו מסכים שזה מציאות. עכשיו, אתה חלק מהמציאות, ואלוהים הוא חלק מהמציאות. עכשיו, אתה יכול להגיד שאלוהים הוא חלק, ואתה יכול להגיד שאלוהים מקיף אותך. זה לא משנה. שניכם נמצאים בתוך אותה מציאות. אנחנו מסכימים? נניח שאלוהים פירושו תפיסת המציאות בצורה נכונה. נניח. נניח שהוא רואה את המציאות בצורה נכונה. אבל אני אומר לך, תנסה לראות את המציאות דרך העיניים של אלוהים. איך אני יכול לראות? הרי אין לי את השכל שלו. אז אני אומר לך איזה דבר, האם אתה מסכים איתי ששניכם קיימים בתוך אותו מימד? כאילו, יש בסוף משהו שמקיף את שניכם, יכול להיות שלך יש תפיסת זמן כזאת, ולא תפיסת זמן אחרת, נגיד. ואני אומר לך, אתה חווה את הזמן כמו שהוא חווה את הזמן, אבל איך אני יכול? אני בממד אחר ובממד אחר. אבל יש משהו שמקיף את שניכם, נכון? שניכם חלקים של משהו אחד, נכון? טוב. נכון או לא נכון? יש רק שתי אפשרויות. או נכון או נכון. לא, או... שהוא חלק, או שהוא נוסף עלי, או שיש מציאות שמקיפה אותך ואותו, או שאתה בתוכו.
כי אתה לא יותר גדול ממנו, אתה לא יותר גדול מהאין סוף. נכון. יפה, אז או שאתה, או שאתה ליד האין סוף, או שהאין סוף מקיף אותך. אוקיי. זאת אומרת ששניכם חלקים מאותו מציאות, נכון? אתה, מה זה? אין סוף בפני עצמו, לא חלק. כן, כן, אבל, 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 אבל אם יש אין סוף בפני עצמו, אתה אומר, האין סוף הוא בפני עצמו, אני, והאין סוף בפני עצמו. אז קודם כל הוא כבר לא אין סוף, כי יש גם אותך. נכון. אז, והאין סוף האמיתי זה מי שמקיף את שניכם. בסדר? עכשיו, מה זה אומר בעצם? שהשכל שלך והשכל של אלוהים עושים אותו חומר, עושים אותה הוויה. אוקיי. מה שמהווה אותך, מה שמהווה את התפיסה של השכל... אותה מולקולות. אותך ואלוהים אני מדבר. כן, כן, אותן מולקולות. יפה. נכון. בסדר. אז זה בעצם אומר שלא שייך להגיד שלך אין את היכולת של השכל השני, או שלאלוהים אין את היכולת של השכל שלך. למה? כי אתם עשויים אותו פוטנציאל, אתם רק ביטוי שונה. אתה מבין? לכן קודם כל זה אומר שברמת הפוטנציאל אתה יכול הכל. טוב. טוב, אז נסביר. טוב, אם אנחנו שנינו מתבוננים על אותו דבר, זה אותם עולי הקולות. אז מה הבעיה שאני אראה את המבט שלו? אין בעיה. זה שכרגע הוא רואה את זה בצורה אחרת, זה לא משנה, אנחנו מתבוננים על אותו דבר, בפוטנציאל, אני יכול לראות את מה שהוא אומר, אנחנו מסתכלים על אותו דבר. אני לא אמרתי את זה. למה אתם מסתכלים? אתם מסתכלים על אותו דבר, אבל כל אחד מנקודת מבט אחרת. אבל מי אמר שאתה יכול להבין את המציאות כמו שאלוהים מבין אותה? זה השאלה שלי, אני לא מסוגל. אז זה מה שאני עונה לך, אז בוא נסביר עוד פעם. נגיד שאלוהים זה מישהו שיש לו שכל מסוג א', ולך שכל מסוג ב'. מה שאני בעצם מנסה להסביר, שהשכל מסוג א', השכל מסוג ב', שניהם, הם עשויים מדבר אחר בכלל. כאילו, זה רק צורות שונות של דבר שלישי. ואתה מחובר לשכל של אלוהים גם אם ממש לא תרצה. זאת אומרת, גם אם ממש לא תרצה, יש בתוכך את כל היכולות של אלוהים. גם אם ממש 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 לא תרצה, גם מה שאתה נסה להתכחש לזה. אתה ותפיסת, תראה, אם אתה בתוכו, אז ברור שיש לך את כל היכולות שלו, כי אתה עשוי ממנו. אם הוא מחוץ עליך, גם אז יש לך את כל היכולות שלו, כי שניכם נמצאים בתוך אותה מערכת, ושניכם ביטויים של אותו מנגנון. כן, אבל יש בו צמצום. אוכל לפרוק את הצמצום. שנייה, מה הבנת? אני רוצה להביא אותך להבנה שתבין, אין דבר כזה לא רענן המחאי, כי אם הוא יכול, אתה יכול. אין נפרדות, אין נפרדות בתפיסה. אתה יכול להגיד, כרגע אני חווה ככה, מה? זה כרגע, מי שקובע שכרגע אני אראה, נגיד, את המציאות בצורה של A ולא B. זה שאלה אחרת מקובע, ומי קובע שאלוהים כרגע יהיה אלוהים? לא אכפת לי מי קובע, כרגע אני רואה בצורה A, אין לי שום חוויה של B, אז איך אני יכול... אולי לא, אתה אומר שכרגע... קודם כל, דיין. קודם כל תתרכז. Okay. אם אתה לא יודע מה זה חווה של בי, אולי יש לך אותה ואתה לא יודע שיש לך אותה. אתה לא יודע מה היא. אני גל... ואז אני גל לחסות, יש לך אותה ואתה לא יודע שיש לך אותה. כי חוויית המחויב זה החוויה שתמיד יש לך אותה. זה לא משהו שאתה משיג אותו, זה משהו שאתה מגלה שכבר יש לך אותו. זה גילוי. אם זה שכל, לא, אבל תתרכז. זה לא משהו שאתה מוסיף. זה משהו שאתה מגלה שיש לך אותו תמיד. שהוא כבר עכשיו אתה חווה אותו, כבר עכשיו, כבר עכשיו אתה רואה את המציאות כמו אלוהים, אתה רק לא יודע שאתה רואה את זה כמו אלוהים, גם עכשיו אתה אלוהים, אתה רק לא יודע שאתה אלוהים. משהו מסתיר לך, משהו מסתיר לך. סוג של פילטר כזה. זה לא שיש לך עוד שכל שאתה עובר אליו. אתה, אז אמרת, מה אתה אמרת? אמרת, אם אין לי את החוויה, אז אמרת, אם אתה לא מכיר אותה, אז אולי כבר יש לך אותה ואתה רק לא יודע להגדיר אותה. כמו נגיד ילד נגיד שכואב לו הבטן, הוא אומר, הוא לא יודע להגיד שכואב לו הבטן, אבל זה אומר שלא כואב לו הבטן. אני יכולה להגיד משהו? רגע, שנייה. בחוץ. עכשיו רגע, אבל אני רוצה להסביר לך למה כל מה שאלוהים יכול, גם אתה יכול, לצורך העניין. כי ברגע שאתה מגדיר אתה ואלוהים, ולא משנה אם תגדיר אותו שהוא מקיף אותך, או שהוא מקביל אליך, זה בעצם אומר שאתה מצד האמת שתי צורות שונות של משהו אחד. זה אומר שיש משהו שלישי גדול יותר, כי אתה ואל... אם הוא מקיף אותך, בוא נגיד שהוא מקביל אליך, אוקיי? אם הוא מקביל אליך, אז התודעה שלך והתודעה שלו עשויות מאותו דבר. אתה, הוא רואה את המציאות בצורה, כאילו יש שורש, לכל דבר יש שורש. אם תפיסת המציאות שלך היא פה, ותפיסת המציאות של אלוהים היא פה, אז יש שורש אחד, שהוא אחראי לזה שהוא יהיה אלוהים ושאתה תהיה בן אדם. זה בהנחה שזה פרספקטיבה שרואה, לא, הוא המציאות. כן, שנייה, עכשיו, בהנחה שהוא המקיף אותך... לא מקיף אותי, הוא המציאות, לא מקיף אותי. ואתה מי? אתה בתוך המציאות.
לא בתוך המציאות, אני חווה את המציאות. אתה חלק ממנה. אני היא. אתה המציאות, אתה החדר. אז תגיד לי מה קורה שם מאחורי הקיר. אבל אתה זה הקיר, אתה זה העולם. תגיד לי אם אתה שם, תגיד לי מה קורה שם. המציאות שנודע לי עד היום, לא כתוב המציאות היום. אתה עכשיו סיני? דבר איתי בסינית. אתה לא סיני. אתה חלק מהעולם, אתה לא העולם. נכון? נכון. יכול להיות שאתה גם העולם. אבל זה לא, אז אני רוצה עוד פעם להסביר. בואו נחזור לשאלה המקורית. השאלה המקורית הייתה איך אתה יכול לחוות את המציאות מנקודת מבט שאתה לא מכיר אותה. תשובה, דע לך שיש לך את סך כל היכולות כולם. הוכחה? אגב, אני אתן לך עוד תשובה אם אתה רוצה. או הסבר, מי אמר שבאמת יש לך את סך כל היכולות כולם? כי כל היכולות כולם הם נובעים משורש אחד. וצמצום יכולות, ונגיד לדוגמה, נגיד לך לדוגמה, לך יש יכולות שאין אותם לאלוהים. אתה יכול להסתכל על זה הפוך בכלל. אולי אלוהים אומר, איך אני יכול לחוות את זה כמוך, כמוך. כי אם אלוהים רואה את זה רק ככה, תראה, אם אלוהים רואה את זה גם וגם, אז אולי גם אתה יכול לראות גם וגם. עכשיו, בוא נגיד אפילו שאלוהים רואים גם וגם, אז גם הוא עדיין רוצה לראות רק כמוך. הוא המחווה אותי. הוא אין לו יתרון עליך. מה שאני בא להסביר לך, שהתפיסת השכל הגדול, אין לה יתרון עליך, כי מהשכל שלך, אתה אומר, זה השכל הגדול. אבל מהשכל הגדול, הוא יכול להגיד שאתה השכל הגדול. שכל זה רק תפיסה של משהו. אני מדבר על זה שמחווה אותי, הוא נותן לי חוויה. תקשיב, התפיסה שלך, יכולת התפיסה שלך, במה תלויה? במהות שלך, נכון? לא, במי שעושה את הפרוג'קשן פה. לא, מה שאני דיברתי, דיברתי על היכולת, על היכולת שלך. אני לא קובע אותה. לא, אז אתה אבל שואל, אז עכשיו שאלת שאלה אחרת. אתה אמרת, לא, תקשיב. אתה עכשיו כאילו מסיר את החוץ ממך, אתה אומר, זה לא תלוי בי, זה תלוי במה שמשדרים לתודעה, נכון? כן. בסדר, אבל זה לא הייתה השאלה המקורית. לא, בסדר. אני שואל, אולי זה... שנייה. אתה עכשיו שואל, אתה אומר, קודם אתה שאלת משהו אחר, אמרת, בהנחה שיש לי בחירה, איך אני יכול לבחור להסתכל ככה ולא ככה? עכשיו עברת שאלה, עכשיו אמרת, אבל בכלל אין לי בחירה, אני בכלל לא בוחר איך להסתכל. אבל זה נושא אחר. מהצד שיש לך בחירה, אני רוצה שתבין למה אתה יכול להסתכל על המציאות גם מנקודת מבט שונה. למה? כי כל נקודות המבט הן בעצם אותו, הן נובעות מאותה נקודת מבט. אתה הבנת? לא כל כך. אז תסביר מה כן הבנת. אני אגיד לך מה אני כן מבין. אני מבין שאני רואה את המציאות היא משהו שאני חווה אותו באופן סובייקטיבי. בוא אני אשאל אותך את השאלה. איך אפשר לצפות ממך לחוות תפיסת זמן שונה מתפיסת הזמן שאתה חווה? אי אפשר. אז הנה, אני מצפה ממך. בסדר, זה בדיוק הקושיה. איך אתה מצפה? כי אני... זה לא תלוי בי. לא, זה אני תלוי כל התפיסת הזמן שלי תלויה במציאות. המציאות אני לא חווה. בוא אני אספר לכם סיפור. יש... בסיפורים יש הרבה שכל, נכון? אז אספר סיפור. יש סיפור... לא זוכר, היה איזה אחד יווני שהיה לו הרבה כוח, אל יווני כזה, חירו לו? הרקולס, כן, אז יש בסרט המצויר של הרקולס, אז מה שמסופר שם שהוא הציל איזה מישהי וכו' וכו', עכשיו, ואז בסופו של תהליך, אותה אחת זרקו אותה לגיהנום, והוא קפץ אחריה לתוך הגיהנום להציל אותה, קפץ אחריה לתוך הגיהנום להוציא את הנשמה שלה מתוך ה... לא משנה, זה לא משנה. מישהו קפץ, אחד מה... זה עובד ככה. בן אדם, זה עובד ככה בסיפור, אוקיי? כאילו, יש בני אדם. עכשיו, אחד מבני האדם האלה, הוא במקרה היה אלוהים בדמות אדם. בסדר? עד כאן הבנו, הוא כאילו היה מהאלים שירד לכדור הארץ. זאת אומרת, אתה לו DNA שונה. עכשיו, הוא קפץ לתוך הגיהנום להוציא את... הוא היה איזה... לא, זה לא משנה, לא משנה. תספר על הסיפור, מה אכפת לי ממנו בכלל? הוא לא היה. זה רק בסיפור, במקרה זה סרט מצויר, אמרתי, לא זוכר את זה. בכל מקרה, הוא קפץ לתוך הגיהנום להוציא את הנשמה של אותה אחת שהוא רצה להציל. עכשיו, מה קרה? כשהוא קפץ לתוך הגיהנום, אז המלאכים, כאילו הרעים, רצו לחתוך לו את חבל החיים. זאת אומרת, כאילו לקחו את החוט של הנשמה שלו, רצו לגזור כדי שישאר שם. אבל לא יצא, מבינים על כאן? אבל לא, כי איך הם כאילו הורגים אנשים? הם לוקחים כאילו את חוט החיים שלך וגוזרים אותו. אז גוזרים אותו, אתה לא חוזר. סבא שהוא קפץ לתוך הגיהנום, הוא כאילו ימר על החיים שלו, הוא קפץ לתוך הגיהנום, טוב, בוא נחתוך את זה שישאר שם. אבל לא הצליחו לחתוך. למה לא הצליחו לחתוך את החבל? בגלל שהחבל היה עשוי מחומר אחר.
כאילו, כל האנשים בעולם, אתה יכול לחתוך להם את זה, אבל הוא אי אפשר להרוג אותו, כי הוא אלוהים, אז אתה לא יכול להרוג אותו. גם אם הוא מחליף צורה להיות בן אדם, הוא עדיין נשאר אלוהים. אתה לא יכול לחתוך לו את החיות שלו, כי הוא עדיין במהות שלו הוא אלוהים. עכשיו, הבנת הסיפור? הוא לא מסובך. עכשיו אני אתן לכם עוד סצנה מאוד יפה מסרט אחר, שתראו שיש הרבה שכל והרבה זה. בסרט הרובוטריקים השני, כן, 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 שזה נקרא נקמת הנופלים. אז יש שם איזו סצנה שכאילו אחד הרובוטים כאילו מגיע לבית הקברות של הרובוטים, ואז הוא רואה שם את הרובוט הגדול שמת שפתאום קם לתחייה. את המלך של הרובוטים שמת קם לתחייה. ואז הוא אומר לו, המלך אומר לה, זה אומר לו, תגיד לי, מה פה לקחת פיקוד? כאילו, מי מינה אותך בכלל? הוא אומר לו, תראה, אבל חשבתי שאתה מת. אז לקחתי פיקוד. הוא אומר לו, מלך, גם כשהוא מת הוא נשאר המלך. מה אתה? אמר לך, שאם אני מת אני כבר לא המלך, אני עדיין המלך, גם אם אני מת. מה הכוונה? הכוונה היא שאתה, איך שלא תסובב את זה, אתה עשוי מאלוהים. מהכוח הבלתי מוגבל, איך שלא תסובב את זה. אתה יכול להיות מצומצם, עם שכל, בלי שכל, עם תפיסה כזאת, תפיסה אחרת, אבל איך שלא תסובב את זה, הפוטנציאל שלך הוא אינסופי. איך שלא תסובב את זה. זה הבנת את הנקודה, ולכן רבי נחמן אמר שאפילו נקודה אחת מהשכל, נקודה, יכולה לעמוד כנגד כל העולם כולו, עם כל התאוות וכל הרצונות וכל הדמיונות. ואפילו מי שהשכל שלו נהרס וטעה וזה וזה אומר, אבל נקודה אחת, כי החומר שממנו אתה עשוי, הוא עם כוח בלתי מוגבל. עכשיו אני אספר עוד סיפור, אז בסיפור מסופר, שרבי נחמן סיפר את הסיפור, שהמלך שעשה אוצר, וסביב האוצר הוא עשה חומות. וכולם ניגשו לחומות, וכמובן שלא הצליחו וחזרו, ואז הבן מלך אמר, מה, לא יכול להיות שאי אפשר. אמר, טוב, בוא ננסה, ועשה מה שעשה, והצליח ומצא את האוצר. עכשיו, מה הסיפור שם של הבן מלך? מה המשמעות שרק הבן מלך, רק הוא הצליח להתגבר על החומות? למה רק בן המלך? מה הפואנטה של הבן מלך? הרעיון הוא שהבן מלך ידע שבגלל שהוא בן המלך, אז יש לו קרבה משפחתית למלך. כאילו, הוא עשוי מהחומר של המלך. אז אתה יכול בכוח האלוהי שממנו נוצרת, לשנות את הברירת מחדל שלך. אתה מבין מה אני אומר? זאת אומרת, אתה כאילו חווה את עצמך, זה כמו הבן מלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו. נכון? הסיפור מוכר? הבן מלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו, ואז הוא פגש את החכם, והחכם אמר לו אותו, ואז עשה אותו נורמלי. האדם הוא בעצם לא בן מלך שהשתגע, הוא בעצם מלך שהשתגע וחושב שהוא תרנגול הודו. כאילו אתה אלוהים שחושב בטעות שאתה בן אדם. למה אתה חושב? כי אתה גרמת לעצמך לחשוב שאתה בן אדם. אתה כאילו צמצמת כאלוהים. אתה רוצה כאילו בתעודת זהות מה צריך לכתוב? זה אלוהים, זהות אלוהים, בסדר? אלא מה, שאתה כאלוהים בוחר לצמצם את הכל ולצמצם את עצמך בגוף ותודעה מסוימת. אבל אתה עדיין אלוהים. אתה לא יכול לברוח מכך. אני זוכר שבחרתי את זה. כי אתה כאלוהים עשית שלא תזכור שבחרת. בדרך כלל אתה כן זוכר שבחרת. איך אני יודע שאתה כן זוכר? אתה מחפש. מה אתה חושב שמניע אותך כל הזמן את כולם לחפש? הזיכרון. מה האדם בעצם מחפש? את האין סוף, את האלוהים. למה לא משנה מה ייתנו לבן אדם הוא לא יהיה מאושר? כי הוא רוצה את האין סוף. ואת האין סוף הוא לא יכול לקבל. כל מה שלא ייתנו לך אתה לא תהיה מאושר, כי אתה רוצה אין סוף. ומה זה האמס? מה זה נקרא לרצות את האמסוף? לרצות את האלוהים. ולמה אתה חושב שאתה רוצה את האלוהים? כי במקרה זה אתה. אז זה כמו מלך שהוא נמצא בתוך בית כלא, אבל הוא עדיין מוטבע בו שהוא מלך. אז הוא לא רגיל, הוא לא מסוגל להתאקלם בזה. מה שבעצם אמרתי לך, אמרתי לך את האמת. האמת היא, אחר כך תשאל, ואיך אני יכול להגיע להשגה של השכל הגדול יותר. אבל קודם כל מבחינת יכולת, ואני אוסיף לך עוד משפט, גם אם אתה לא יכול, גם אם אתה לא יכול, עד שלא תנסה בכל כוחך לא תדע אם אתה יכול או לא יכול. זה תמיד תזכור את הפרט השולי הזה. אתה תמיד תרצה כל זמן שתחשוב שאולי אתה יכול. ואתה תמיד תחשוב שאולי אתה יכול עד שלא תקדיש את כל המשאבים שלך לבדוק אם אתה יכול או לא. זה מנקודת המבט שלך. זאת אומרת, גם כל מה שאמרתי זה קשקוש, אתה מנקודת המבט שלך, עד שלא תנסה את כל מה שאתה יכול, אתה לא יכול לדעת אם אתה יכול או לא.
לכן צריך לבדוק. עכשיו, ודבר נוסף שאני מסביר לך, שתדע לך שהתפיסה שלך והתפיסה האחרת הם רק צורות שונות, סליחה, של דבר אחד ששניכם עשויים ממנו. זה כאילו כמו יש איזה משהו כללי, ששכל אחד תופס את המציאות ככה, ושכל אחר תופס את המציאות ככה. אבל אם אתה תסתכל לתוך, אז ממה עשוי השכל שלך, מאותו דבר שעשוי השכל הגדול יותר. ולכן זה אומר שמצד היכולת שלך, אין לך שום דרך להתחמק מזה, מצד היכולת שלך, אתה יכול לעשות הכל. אתה הבנת את התשובה? אני יכול גם לשאול את המציאות? אה? הכל זה הכל. מה שמעת? הכל. הכל. כן, עכשיו. מה, אתה הבנת? כן. אז זה נכון, אז עוד פעם, אז תחזור לשאלה, אתה תן תשובה. אוקיי, הבנתי משהו אחר ממה שאלתי, אני יכול לחזור לשאלה. השאלה הייתה משהו אחר, אבל... לא, את השאלה הראשונה. השאלה הייתה איך אני יכול להעמיד ולהתבונן במשהו שאף פעם לא חוויתי, איך יהיה לי שכל? איך אפשר לצפות, נחדד כאילו, לא רק איך זה, כאילו איך אפשר לצפות ממישהו שהתודעה שלו מוגבלת, שתפיסת הזמן שלו היא מסוימת, לחוות את המציאות בתפיסת זמן אחרת, לדוגמה. כן, זה השורה של השאלה. כל שכל בעצם, כל השכלים כולם, שכל קטן, שכל גדול, שכל אינסופי, כולם בעצם בנויים מאותו חומר. חומר שלישי או מה שזה לא יהיה, בנויים מאותו חומר, ממילא אם החומר הוא אינסופי, אז... גם אם כרגע אתה נמצא באיזשהו סוג של תפיסה, אתה יכול לבוא תפיסה אחרת, כי כולם תופסים את אותו דבר. אז אתה יכול לבוא. קשור, כי כולם תופסים את אותו דבר. כולם, כי כל התפיסות בעצם... דרך אגב, יכול להיות שאתה לא יכול לעבור, אבל שאתה יודע שבפוטנציאל שלך אתה יכול הכל. וזה, לכן אמרתי שלא אני הבנתי נקודה מסוימת. כן, קודם כל רצינו לדבר על ההיתכנות. ההיתכן. עכשיו אתה יכול להגיד, האם זה תלוי בי? האם אני יכול לעבור לסדר? שנייה. אבל כן, עכשיו הוא עכשיו אומר, נגיד שהסברת לי שיש לי את התודעה של אלוהים, דוגמה. אבל האם אני יכול לעבור אליה באופן יזום? אני יכול להגיד, טוב, עכשיו בא לי לזה. ושנייה, אנחנו רק דיברנו מבחינת האפשרות שבכלל תוכל להכיל. פוטנציאלית. כן, שבכלל אתה יכול להגיד, אולי אני בכלל לא יכול להכיל את התפיסה הזאת. אבל לא, אתה יכול להכיל, כי במהותך ומהותו של השכל השני הוא אותו דבר. כן, ועכשיו מה השאלה הבאה? עכשיו השאלה היא זה, איך אני יכול לעבור לשם? האם אני יכול לעבור לשם? כן, אני יכול. אז בוא אני אתן לך תשובה כזאת. יש שתי אפשרות, אתה יכול או לא יכול, נכון? אם אין לך בחירה, אתה לא יכול. אם יש לך בחירה, אתה יכול, נכון? גם על זה אולי. בוא נגיד על זה, על הנקודה הספציפית הזאת. נגיד לדוגמה על הנקודה הספציפית הזאת. אם יכול להיות שיש לך בחירה באיזה שכל להשתמש, יכול להיות שאין לך, נכון? עכשיו, אם אין לך בחירה, אין שום שאלה בכלל. השאלה לא סתם שאלה, כאילו אין לה שום משמעות. כי אין לך בחירה, בכלל לא תלוי בך. עכשיו, אם יש לך בחירה, אתה יכול. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד מהפרספקטיבה שאין לך בחירה בחיים, ושמי שאחראי על התודעה שלך וכו' וכו', זה לא אתה, אז בכלל אין שום שאלה. כאילו, אם היית חווה את זה, היית יכול להחליף אותי בפרוטוקול. אתה מבין? למרות שזה לא בדיוק, יש עוד פנימי, אבל בעקרון, כאילו, יש בתוכך שתי ישויות. ישות אחת שחובה שאין לה בחירה, וישות אחרת שחובה שיש לה בחירה. עכשיו, הישות שחובה שאין לה בחירה, היא לא סובלת בכלל, אני לא מדבר איתה. היא לא זה ששואלת, אתה אומר. היא לא זה ששואלת. אני נותן את התשובה לישות בתוכך שחושבת שיש לה בחירה. כאילו, אם, עד רבה, אתה אומר, אולי אין לי בחירה, אז תקשיב לו, הוא שמע שאין לך בחירה, אבל תראה שאין לך שאלה בכלל. אבל צריך להתנזע עד הסוף, לחוות את זה שאין לך בחירה. כשאני אומר שאין לי בחירה, אני לא חושב שאין לי בחירה, אני כאילו רואה, זה לא נכון. יש בתוכך חוויות שונות. כמה ישויות, ישות אחת חובה ככה, ישות אחת חובה ככה. כן, אבל זה לא מספיק שם, כל כולי שם. כי זה נקרא איש שקר, שהוא גם פה וגם פה, מזגזג. זה כמו שהסברתי לך פעם הקודמת על הנושא של האקראיות. אמרתי לך, כשאני עונה לך תשובה, זה רק לפרספקטיבה שחושבת שיש סיבה ותוצאה. כי מהפרספקטיבה של האקראיות גם אין שום שאלה. כי אם בתודעה שלך היית מחובר לפרספקטיבה של האקראיות, לא היית שואל. לכן אני לא עונה לחלק שחושב על האקראיות. אני עונה לחלק ש... אתה תמיד עונה לדברים שבביניים ולא בקיצוני, כי בקיצוני אין שאלה. לא, אני עונה לזה ששאל. יש שאלה. השאלה מבוססת על הנחת עבודה שאומרת שיש ואין זה שתיים, ויש סיבה ותוצאה, ויש בחירה וכו' וכו'.
אז אני עונה להתבסס על הנחות היסוד האלה. אבל אם תשנה את הנחות היסוד, גם אין לך שאלה בכלל, שאלה אחרת, אז אני אתחלף הנחות היסוד אחרות. יש משהו שסותר פה, כאילו מצד אחד אני האלוהים ויש לי את הפוטנציאל הפנימי להיות האלוהים, אבל מצד שני כאילו אין לי בחירה. באמת אין לי בחירה, אז מה פה זה? למה שאין בחירה? למה לא? הנה, אני אמרתי אין בחירה. הנה, עכשיו זה יותר מעניין. הנה, הנה, אין בחירה. אין בחירה? בוא נסביר. השאלה היא תמיד מאיזה צד מסתכלים על זה, אני אסביר לך את הנקודה. השאלה היא מאיזה צד מסתכלים על זה. תחשבי שאת אלוהים, יכולה לעשות הכל, את מחליטה להכניס את עצמך לתוך גוף שלא יכול לעשות הכל. כאילו, אני החלטתי לעשות את זה? כשאת אומרת אני, למי את מתכוונת? אני מדבר ברצינות. אני כאלוהים, אני כאלוהים. ברור, אז מי החליט? הראשון. נגיד שלא אלוהים החליט, בסדר? אז מישהו החליט? אז את הראשון. בסוף, אם תיכנסי פנימה, אני זה EX ו-X הזה עשוי מזה, בסוף אני גם הראשון. חלום, עכשיו את חולמת חלום, בסדר? נגיד שאת חולמת חלום, ונגיד את מוגבלת שם ביכולות שלך. מי אחראי על כמות היכולות שיש לך בתוך החלום? מה התשובה? רק אני. כן, כי אם היית רוצה כחולמת, תסתכלי, אני רוצה לחדד, שאת חולמת חלום, את נמצאת בשתי פרספקטיבות. אחד, זה מי שחולם את החלום. שתיים, זה עד שבתוך החלום, נכון? אבל אולי גם מי שחולם את החלום, מישהו מפעיל אותו. נכון. שנייה, אנחנו עושים דימוי מילטה למילטה. אנחנו מדברים דבר לדבר, אני אלך מזה למעלה. איך אמרת, בינטה לבינטה? דימוי מילטה למילטה, דימוי דבר לדבר. וזה נקרא כוח המדמה. אתה יכול למצוא את כוח המדמה להבין כל דבר. אתה כאילו בונה מהנסתר, מהגלוי לנסתר, ואתה ככה מסיק מה יש לפני, אתה עושה דימויים. עכשיו, מה הכוונה? נגיד שעכשיו את בתוך חלום. והיכולות שלך מוגבלות. באותה מידה, את כזו שחולמת את החלום, יכולת לחלום שאת סופרמן, שאתה יכול לעשות הכל. זאת אומרת, ומי באמת מחליט מה קורה בחלום? זה שחולם את החלום. אני לא שואל עכשיו מי מחליט להוא שחולם את החלום, לחלום את החלום הזה, זה לא השאלה. באופן יחסי, אם אנחנו מסתכלים רק על ההיררכיה של החלום ומה שמעליו, כל הגבלת הכוחות שלך בתוך החלום, היא את אחראית לה. נכון? שאת חולמת חלום, כל מה שקורה בתוך החלום, נגיד שמישהו מדבר, נגיד שאת חולמת חלום, מישהו מדבר איתך. אני מודעת שזה חלום. לא, נגיד שעכשיו את חולמת חלום. נגיד, עכשיו את חולמת חלום. שנייה, נגיד שעכשיו את חולמת חלום. ומישהו מדבר איתך, בחלום מדבר איתך. ואת מנסה להגיד, מה הוא חושב עליי? מה הוא חושב עליי? ואת לא יודעת מה הוא חושב עליך, נכון? אבל מי אחראי למה שהוא חושב עלייך? את. כי אתה חולמת, את בכלל חולמת אותו. ומי גורם לכך שלא תדעי מה הוא חושב עלייך? גם את. את מצמצמת את עצמך. מבינה? אותו, עכשיו, כשאת אומרת אני, את אומרת, רגע, אבל מי מחליט? אני? אלה זה אני את מתכוונת. לאני שבתוך החלום, לאני שחולם את החלום, לאני שנמצא לפני החלום. למי מהם את מתכוונת? אז התשובה היא שכל התשובות נכונות. זאת אומרת, האני האחרון, תלוי בזה אתם מסתכלים על זה, מהצד שיש כוח שמניע את הכל, ואתה זה לא הכוח שמניע את הכל, אז אין לך בחירה. מהצד שאתה זה הכוח שמניע את הכל, יש לך בחירה על הכל, תלוי בזה אתם מסתכלים על זה. מסתכל על זה אני יכולה, אבל השאלה מה אם לחוות את זה? אם את מסתכלת על זה, את חווה את זה. מסתכלת על זה, אני חווה את זה. כן? מסתכלת על זה. מה זאת אומרת? אה? אין אפשר לראות שאני יעקב שמניע את הכל, אף אחד לא יכול לראות את זה. מאוד פשוט, תשאל את עצמך מי אני מספיק פעמים, ותבין שאתה אלוהים. שאתה הראשון בשרשרת. הראשון החברים. חכה, שנייה, קודם כל את. מה את הבנת לגבי הסתירה? שיש בה דברים, מה הבנת? טוב, אני הבנתי שתלוי מאיזה פרספקטיבה, אני מסתכלת על זה. זה כאילו... בסדר, בסדר, טוב, אבל לבנת את הכיוון, אתה לא מבין את זה בסדר. כשאת אומרת אני, אם את מתכוונת, נגיד שאת בתוך חלום, את אומרת אני רוצה. כאילו בתוך החלום אני מוגבלת, אני מבינה שאני מוגבלת, כאילו גם מה שבתוך חלום זה משהו שאני יוצרת. נגיד שעכשיו בתוך חלום, את אומרת המילה אני, את בעיקרון יכולה להתכוון לשתי ישויות. כן. או לאט שבתוך החלום, או לאט שחולמת את החלום, אז רק לא יודעת שאת בתוך חלום. נכון. אז לא בתוך חלום, אני במציאות, נכון? אותו דבר, גם פה. את בטוחה שזה, אבל יש אחד שחולם את הכל. שבמקרה גם את, או גם האני שלך והאני שלי זה אותו דבר, האני שלי שלו זה אותו אני.
גם האני של השולחן, התודעה של השולחן, שלי שלך, זה בסוף אותו אחד. יש אחד שמהצד שלו אין הבדל בין שולחן אליי, אלייך, כאילו זה אותו הדבר. כאילו, כי זה שחולם את החלום, מהצד שלו אין הבדל בין האנשים בתוך החלום, לרחבים, לדומים, זה לא שונה. נכון או לא נכון? היה בסרט, בפליט, דיברו על איזה מחקר שעשו שאנשים רואים איזה משהו, ואז עוצמים את העיניים ומדמים אותו דבר, וממש המוח, אותם חלקים המוח בדיוק עבדו. מה זה אומר? זה אומר שהכל פה זה גאיל. שאתה לא יכול לדעת אם זה חלום אמיתי. כן, עכשיו אתה, לך אני אתן תשובה. מה אתה שואל? אתה שואל איך להגיע לחוויה שאתה חווה שאתה הראשון. מאוד פשוט, יש לך שתי אפשרות, או שאתה הראשון או שאתה לא הראשון. או שאתה נגיד גם וגם, בסדר? עכשיו, אתה כל מה שאתה צריך לעשות זה לברר מה האמת. תשאל את עצמך מספיק פעמים מי אני, מה אני. עכשיו, וכשאם באמת תבין, אז או שתגלה שאתה לא אלוהים, ואז אתה לא יכול לחוות את זה כי אתה לא אלוהים, מה לעשות? מקסים אתה יכול לשקר. או שתגלה, וזה לא יעבוד לך, כי כבר ביררת בוודאות שאתה לא אלוהים, אז אתה לא יכול לשקר. ברור לך שאתה לא. או שתגלה במקרה שאתה כן, או שבמקרה תגלה שאתה כן, ואז תחווה את זה. פשוט תסתכל לתוכך, שאתה אומר את המילה אני. מי זה אני? אני רוצה, אני אומר, אני הולך, אני זה, מי זה? אני, כן, אבל מה זה? מה זה? נגיד שעכשיו האצבע הזאת יש לה תודעה, והיא אומרת, אני זזתי, הלכתי, נגעתי בכיסא, אני ואני, אבל מי זה? מה זה? זה חלק ממשהו אחר. זאת אומרת, שמה זה אני? אני זה... הראשון אתה אמור להגיד אני, הוא הבעל הבית. זה עניין של תהליך התבוננות, לא מעבר לכך. אוקיי. תסביר? מסביר את מה שזה... כן, התהליך, את הלוגיקה, זה לא מורכב כל כך. כן, אבל יש תהליך, כמו שאני שמתי לב. אבל הוא לא הסביר. לא, סליחה. אנחנו עוד פחות רוצים שעבוד מסודר, כן. אני אצור על מה שאני אומר, לא בטוח ש... אז תוסיף, קצת שאלת המילים שכן. אתה אומר שיש אפשרות, יש אפשרות או שאני ראשון או שאני לא ראשון. או שאתה נגיד גם וגם, מה שאתה באמת. או שאתה גם, אם אתה לא ראשון, אז לך שליטה בזה, אז אם תתבונן דרך שאתה לא ראשון, אז אתה לא ראשון, ואין לך אפשרות לשנות את זה. נכון. וככה זה. אם תתבונן, אתה לא מבין איך זה קורה, אבל אני סומך שאתה... אני אומר לך, אם מספיק, אני נותן לך את הקו, אז לך את הקו חשיבה. אפשר להתבונן. אז תראה שאתה ראשון. לא, שאתה גם הראשון. שאתה גם הראשון. היד, האצבע היא גם אצבע, אבל היא גם יד, והיא גם זרוע, והיא גם על יד, והיא גם החדר, והיא גם הזה, היא גם, גם וגם, אתה בו זמנית. אז כנראה שאנחנו לא מאופסים לגבי מה זה, אני גם הראשון. אני גם הראשון. אתה קודם ששאלת אותך מי אתה אמרת, אתה המציאות, נכון? אני, כן. אתה גם המציאות וגם נפרד ממנה. מה? אה, התכוונת שאתה הקרנה שאתה לא היא עצמה ממש. לא, לא. אה, הבנתי, טוב, בכל מקרה אם תתבונן מספיק פנימה, תחווה את האלוהים. ואנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. תודה. אנחנו המשכנו, ואני רוצה לדבר, לא עכשיו שלא נעלה איזה נושא ספציפי, דבר יותר על הגישה של הלימוד, אוקיי? כי כאילו לומדים, באים, שומעים, אבל הרבה פעמים כאילו אומרים, זה לא נתפס, זה לא... אי אפשר לחוות את זה, שאני הולך את זה כאילו זה נעלם לי מהחוויה וכו' וכו', אוקיי? עכשיו, אנחנו יכולים בעיקרון לחפור על מלא נושאים, בסופו של דבר משהו נתפס, בסוף זה עוזר, אבל יש פה משהו מהותי בגישה שהוא המשובש. זה כמו כלי קיבול. מביאים לך יהלומים, אבל יש לך חור בדלי. אז זה לא נתפס מה שמביאים לך. עכשיו, מה אני בעצם בא להגיד? אני בא להגיד על הגישה של הלימוד. ושכל אחד יגיד מה שהוא חושב. כאילו, ברגע שנגיד אני מעלה איזה נושא, עכשיו יש... שמסבירים משהו, עכשיו יש כמה אפשרויות. בפועל, בוא נלך כבר לסוף, בפועל כל אחד מבין ברמה מסוימת. אין דבר כזה לא הבנתי בכלל, ואין דבר כזה הבנתי את הכל. אין וריאציה כזאת. הבנתי את הכל, זה אומר הבנתי את הכל, כולל הכל וזה וזה, אז אם היית מבין את הכל, היית יושב פה. אבל להגיד לו, הבנתי שום דבר, זה גם כן לא נכון. כי אם הייתי מדבר בסין, גם אף אחד לא יושב פה. זאת אומרת, משהו כן מבינים. עכשיו, אז השאלה היא זה, מה קורה מהצד שלכם עם הנושא הזה? כי יש פה משהו בגישה, לדעתי שהוא משובש, שכל קבלת המידע אחר כך היא פחות טובה. כן. אני חושב שהשאלות באות כתוצאה מחשיבה לדברים. זאת אומרת, זה לוקח זמן, זה מחלחל. יש בן אדם שיכול לקחת לו
איקס זמן לחלחול בשאלה, ויש כאלה שזה כאילו לוקח להם להעכל אותה, קצת יושב ועכשיו משחק איתה, וזה לוקח זמן, זאת אומרת שלפעמים, אני לדוגמה, בכלל ניסיון בהרבה דברים בחיים שלי, אני מקבל עודף של מידע, הראש שלי מתפוצץ, לוקח לי אחרי שעות שבועיים, בום, נוחת בדיוק יושב. זה תהליך. זאת אומרת שלפעמים זה לוקח זמן. עכשיו מה אתה אומר? אתה בעצם אומר שלוקח זמן עד שהם מבינים את זה. כן. אני, אבל נכון. אז זה בעצם אומר שעוד לא הבנת את זה. זה אומר שכאשר אני שואל, זה אומר שהבן אדם נמצא בפוזיציה שהוא עוד לא הבין את זה. כן, אבל לפעמים... אני רוצה להסביר משהו. אם נגיד הייתי שואל, נגיד עכשיו הייתה שאלה, איפה יש פה מזגן? הייתי אומר פה. הנה, כולם בשנייה אחת הבינו שזה פה, נכון? כי זה מידע פשוט להבנה. אם אני, אבל מה שאני אומר זה כאילו לפעמים מידע יותר מורכב. כן. לכן לוקח זמן להבין אותו, אבל לוקח זמן להבין אותו, פירושו שכרגע יש לך עליו מלא שאלות. אין דבר כזה לוקח לי זמן להבין אותו. לוקח לך זמן לפרק את השאלות שיש לך לגביו. כאילו, זאת אומרת, אם אני מסביר משהו, הרי אנחנו לא מסבירים כל דבר מכל ההיבטים שלו. מסבירים דבר מהיבט מסוים. עכשיו, מה שבעצם אתה עושה בזמנך הפנוי, זה בודק איך הדבר הזה מסתדר עם כל שאר ההיבטים שלו. אבל את זה אפשר לעשות פה. זאת אומרת, אין דבר כי... כי אם היית מבין את זה מכל ההיבטים, אז הבנת. ואם יש לך מספיק רגע, ואיך זה מסתדר עם זה, ואיך זה מסתדר עם זה, כל השאלות הפתוחות האלה, זה שאלות שצריכות להישאל. כל מה שאתה הולך לחפור שבועיים... נכון. כי כל מה שאתה הולך לחפור עכשיו שבועיים עד שתבין, אז תגיד, רגע, לא יסתדר לי, כאילו, אל תפחד, ותגיד, לא יסתדר לי, זה לא מסתדר לי, זה לא מסתדר לי, איך זה קשור, מה זה, כאילו, מה, כאילו, חסר שאלות? כן, דבר. גם נכון, אבל יש את הנקודה של כמורה, צריך להיות מאוד, כשעונים תשובה, אז צריך לנו בכלים של התלמיד. אני מההתרשמות הקצרה שלי פה, התשובות לא תואמות לכלים של השואל. התשובות, המשים, okay. לא במודעות, שוב, בתפיסה איך שאני תופס, כן? אני בהתחלה לגמרי. מאחוז. איך שאני מפרש את זה, איך שאני חובב, זה שהתשובות לא מתאימות לכלים של השואל. מתאימות לו באחוז מסוים. לא, יש נתק, יש עיבוד, זה נשמע, זה מידי גבוה. איך זו, אז שבן אדם מגיד, זה מידי גבוה, תסביר לי. לא משנה, זה לא עונה למה שאני שאלתי. אז תגיד, זה לא בשפה שלי, תסביר לי את המושגים. אז זה ידרוש ממך הליכה מאוד מאוד איטית. אבל זה המטרה. זאת אבל המטרה בסוף, בסוף המטרה שלי היא שאתה תבין אותי. אז האחריות שלך כמורה, או כמסביר, או אחרי אתה תשאיר את עצמך, להכניס את ה... אתה קובע את הדינמיקה. אנחנו לא אחראים על הדינמיקה. אתה אחראי על הדינמיקה, בינתיים יש כזה אחד שיושב בראש, ויש את קשר מסביבו, שוב אני אומר לך כמורה. אתה קובע את הדינמיקה. ואם אתה יוצר דינמיקה של גבוה, ושוב, אני מדבר בשם עצמי, ופה... איפה? אז קשה מאוד לשאול. כן, אנחנו לא... אז תגיד, אבל בסוף, בסופו שתבין, נגיד שעכשיו אתה מדבר עם, נגיד, בן אדם חרש. אבל אתה ברחוב מדבר עם בן אדם, אז הוא פתאום אומר לך, לא שומע טוב, מה אתה עושה? אתה מגביר את הקול. אבל אם הוא לא היה אומר לך שהוא לא שומע טוב, אז לא היית מגביר את הקול, נכון? נכון, אבל תכף שאתה שומע... מה אני בא להגיד? אבל תכף שאומרך, אני לא שומע טוב, אתה מדבר איתו באותו דבר. אז הוא יתעקש, מה, תקשיב, אני מדבר מהר מדי, הוא שומע לאט מדי, אז הוא צריך להתעקש שאני אדבר לאט, ואני צריך לנסות לדבר לאט. אבל זה אמור להיות משני הצדדים. עכשיו, רגע, התשובות נוצרות לפי השאלות. אני מבחינתי יכול לדבר על נושאים אחרים בכלל. מבחינתי אני מדבר על שפה מאוד נמוכה, מאוד נמוכה. אפשר בכלל סתם לספר סיפורים, וזה בכלל יהיה, לא יודע מה, תמיד השפה, יש מה שאני בא להגיד, כאילו שאם המושגים לא ברורים, אז המושגים לא ברורים, וכאילו לא מבין, כאילו מה, חסר שאלות? כאילו מה, אנשים מפחדים להגיד שלא הבינו? מה שקורה אצלי זה שאם אני אפצח בדיוק את השאלה הזאת, איזה שאלה? כן, אוקיי. של למה אני לא שואל, או למה אני לא מתעקש, זה יהיה בדיוק אותו דבר כמו להבין את... את המציאות. לא. כי הרבה פעמים, לא, באמת, כי הרבה פעמים יש לי שאלות, ו...
אז אני מתפזר למקומות אחרים, אני לא שואל, אני, למרות שזה לא ברור לי, אני אומר, טוב, אולי אחר כך, אולי זה לא, אתה צריך להגיד לי, לא, אולי... זה לגיטימי, אבל בהנחה שאנחנו יושבים פה ואני אומר רעיון, יש רק שתי אפשרות, או שאתה מסוגל להסביר אותו, מכל צדדה או שלא. אם לא, עכשיו, כשאני אומר מי הביא לדוגמה, עכשיו, אם אתה חושב שאתה יכול להסביר אותו מכל צדדה, אז תסביר, מקסימום ישמעו, ייהנו. ואם לא, זה אומר שאתה בתוכך יודע שאתה עדיין לא מבין איך הוא מסתדר, אז תגיד, אני לא מבין איך הוא מסתדר. נכון, אבל לפעמים אני מרגיש ש... זה מטופש מדי, כי הבנת אחוז. זה נסחר הרבה זמן. זה המטרה אבל, אבל זאת המטרה. יש פה עוד אנשים. לא, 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 זאת המטרה אבל. זאת המטרה שלי לפחות. אין מטרה, לא, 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 לא. אין מטרה להגיע לאיפשהו. המטרה היא זה להבין, זה לבנות בניין. לא, לא, אז אני אומר לך, אז אני אמרת. אז אתה כמורה, אז הנה, אני מבחינתי תקשיב. אז הנה, מעבר לכל ספק. לא, מה פתאום, אנחנו פה בקונספט אחר, זה לא מרצה, אני תבין משהו. אני צריך לבנות בניין גבוה. ואי אפשר לבנות בניין גבוה כשבין הקומה הראשונה לעשירית חסר לך שלוש קומות. או הברגים שם העקומים, זה חייבים תשתיתית כאילו לעבור, וחייב להיות בדיוק מסודר, אי אפשר... אז אתה הבנת, זאת אומרת, מה, אוקיי, מישהו יש לו פה עוד משהו להגיד בנידון? כן. כן, את. ואני בעצם חווה את זה כאילו, כן, סתם אני אתן דוגמה, כי נגיד בן אדם נגיד בא לעבוד במסעדה חדשה, אז אומרים לו, הנה, לעשות שם, צריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה, וזה... וזה כשזה קצת יותר מדי מידע, כאילו זה לא שהבן אדם טיפש לא מבין איפה הכוסות, איפה זה, פשוט לוקח זמן, כאילו עד שנגיד, הבן אדם ממשיך לעבוד שבוע, שבועיים, שלוש, אחר כך זה קצת יותר זורם לו, אבל כאילו בהתחלה זה קצת... אבל ההתבוננות הזאת אפשר לעשות אותה ביחד. ההתבוננות הזאת אפשר לעשות אותה ביחד. לא, אוקיי, זה פשוט לוקח זמן, להקל את הרעיון. אבל אפשר לעשות את זה ביחד. אבל תביני, הקושי... להקל את הרעיון הוא בגלל השאלות שיש לך על הרעיון. אם לא לך שום שאלה, את מבינה. שאלה מאחין המסגן, את מבינה המסגן. אין לך לא לוקח זמן, לא לוקח זמן להקל את הרעיון. הקושי, הזמן שלוקח להקל את הרעיון, הוא בגלל השאלות והספקות שיש לך לגביו. אבל זה תהליך, ברור, זה תהליך. זה לא שאני לא מתווכח. לא, אני לא מתווכח. אני רק אומר שהתהליך הזה אפשר לעשות אותו פורמלי. כאילו, למה צריך לעשות אותו בבית? אפשר לעשות אותו פה. מבחינתי להבין דבר אחד בשלמות, זה מספיק, לא צריך להבין מלא מושגים, מספיק להבין דבר אחד לעומקו. את הבנת מה אני אומר? הבנתי מה אתה אומר. אז לא, אז אני לא אומר שזה לא לוקח זמן. אבל בואי נשב, כאילו בואי נעשה את החישוב שלך ביחד. כשאת שואלת שאלה נגיד, זה לך תשובה, אז ביחד אפשר לחשוב. טוב, אני צריכה לחשוב על זה, בואי נחשוב על זה עכשיו. אני לא מסכים איתך, אבל לפעמים זה לא בשליטתי, אני מרגיש... מה לא בשליטתך? לשאול שאלה או לא. כי עוברות לי בראש שאלות. אז תקפיץ, תוציא החוצה. בהנחה שהן קשורות לטקסט, אה? גם רוצה להגיד. כן. אני לא שומעת לך אופן. לא, תגידי, תגידי, כן. תקשיבי לה, תשמעי אותה הרבה. כן. אני שמתי לב שאני כאילו, אני מבינה, אבל יש לי בעיה להגיד את זה במילים. ואז אני אומר, בין מכל אני אשמע את זה אותם בארצה, אבל כאילו משהו הבין אצלי. יש לך פעה להגיד את זה במילים, כי זה לא מסודר לך במחשבה. נכון? כן, אני לא רגילה להביע במילים דברים, בדרך כלל אני... מה שאת מבינה, את יודעת, את מבינה מזגן, את אומרת מזגן, כן, נכון? כן, זה פשוט. אז את צריכה להבין את זה באותה רמה. אז, ואת לא מבינה את זה באותה רמה. הבן אדם חייב למצוא את העקב אכילס שלו, הוא חייב למצוא את נקודת התורפה, מה לא ברור. חייב, כי בסופו של דבר, אם עושים פעולה מספיק פעמים, היא תתפס, אוקיי? אבל כדי לזרז את התהליך, לייעל אותו, צריך למצוא איפה נקום, מה לא ברור? כאילו, השאלות מייצרות תשובות. הסברתי את זה הרבה פעמים. בסופו של דבר מדובר על ההבנה שנוצרת ממידע, שהוא נוצר רק על ידי שאלות. בלי שאלות אי אפשר להתקדם. עכשיו, כשבן אדם יושב בבית, מה שהוא עושה באופן בלתי מודע, זה שואל את עצמו שאלות, איך זה מסתדר, מה זה אומר? אז אתה שואל אותה להציף החוצה. הבנו? והמבחן יהיה בשאלה הבאה. עוד מישהו רוצה להוסיף על זה משהו, על הנקודה הזאת? אני יכולה רק לדבר אחר. כן. אתה צודק, אבל אתה גם טועה. איפה אני טועה? אתה טועה מכיוון שאתה לא מדבר על דבר שהוא...
ניתן לראייה או למימוש. אנחנו רואים את זה בדמיון שלנו. תגביל על זה סאונד, אוקיי. זה מקליט? כן. חוזרת בך? אבל אין את נורא אלימה. זה מקליט, תקדמי. אז מה שזה אומר זה... זה ש... כל בן אדם כאן, כמו שאתה מסביר, שהוא אינדיבידואל, ושהוא יצרתי, והמציאות היא שלו, וכו' וכו'. ואז נכנס לתמונה למה אנחנו רואים את אותו הדבר. אז יוצא, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה, אני יוצאת מנקודת הנחה, שכל מי שיושב כאן צריך להבין באותה רמה כמו שאתה מבין. נכון. נכון? הגיוני. יפה, אבל אתה לא יכול לצפות מילד בגיל 3 חודשים ללכת כמו ילד בגיל שנה. אני יכול לצפות ממנו לשאול שאלות. שנייה רגע. שציפיתי. אבל השאלות הן נובעות מתוך לא ידיעה, לא אי ידיעה, אלא מתוך ידיעה, כי ברגע שבן אדם מודע למשהו הוא לא יודע, אז הוא שואל. אבל אם בן אדם בכלל לא יודע מה הוא לא יודע, אין מה לשאול. אין דבר כזה. זה כמו שאתה אמרת, בחירה או לא בחירה. אם בן אדם אין לו בחירה, אין לו מה, הוא לא... מה שאני טוען. אותו דבר. לא, אבל אני רוצה שתבין. הוא לא מספיק יודע כדי לדעת מה הוא לא יודע. בדיוק. ההרצאה היא... כן, אתה אמרת. אבל הנקודה השנייה, לדעתי, הייתי בסך הכל הרצאה השנייה, וגם בזאת איחרתי, זה לא שולחן. והשאלות שאתה... זה לא שאתה נעזר כאן בטוש, לורד וקיר ולוח, כן? בסדר, בסדר, נכון, זה אוקיי. זה צריך להיבנות לאט לאט. זה שאתה עוצר ואומר, הבן, תסביר לי, זה מצוין, כי זה בעצם הגיובר. אבל אנחנו לא מדברים על שולחן. מה זה אומר? זה אומר שאתה תנסה לתפוס את זה במחשבה. לא, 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 מה זה אומר? זה אומר ששולחן, אתה מייצר אותו, אתה לוקח רגעים, אתה מייצר וכו'. יש שאלות ספציפיות על השולחן. כאן אנשים לא הרבה פעמים שואלים שאלות אחרות. מהשאלה שלו הגעת לשאלה שלה, ומהשאלה שלה הגעת לשאלה שלו, אני בכלל התבלבלתי, לא הבנתי לאן אתה הולך, פתאום אותה מנסה להוכיח לו, לא, אבל אתה גם אלוהים, והיא בכלל לא מבינה רגע, אבל הוא שאל למה אני רואה את אותה תמונה. והדבר השני, אתה כן דווקא משתמש ביכולת שלך להבין את הרמה פחות או יותר לדבר לבן אדם, למה? כי כשדיברת איתה, אתה דיברת בשפה אחרת, אני קלטתי את זה, אולי אחרים לא, אבל כשאתה דיברת איתו, אתה כן דיברת בשפה אחרת, שמתאימה לא להבין. אתה מבין? בואו נסכם את העניין, בסופו של דבר. כל אחד ואחד שרוצה להתקדם, אם מישהו בא סתם להעביר את הזמן, זה גם סבבה, אני מה אכפת לי? לי זה לא מפריע. אז אני באתי לא, לדוגמה, לא, לא, נגיד אלוהים הוא כלום, אז אתה לא יכול להפריע לו. כאילו איפה שלא תהיה, אתה לא לקחת לו את המקום, כולו זה. אוקיי, אבל לי לא מפריע מי שרוצה, אבל אומר מי שרוצה להתקדם, שתמיד יחפש, והבנה אומר, לא הבנתי מספיק כדי לדעת מה לא הבנתי, אין דבר כזה, תחפש מה אחות השערה שהבנת שלא הבנת אותו. וזה גם לא מסובך, בסך הכל תגיד, לא הבנתי, תסביר עוד פעם. ואז עוברים, מה לא הבנת? את המושג עצמו הבנת? את החיבור, איך מבינים מידע? בוא נדבר על איך מבינים מידע. מה זה הבנת מידע? מה זה להגיד שעכשיו אני מעביר איזה רעיון? יש את השלב הראשון להבין את המילים, להבין את המשמעות של המילים, נגיד שולחן שחור. צריך להבין מה זה שולחן, מה זה שחור, ואז מבינים מה זה שולחן שחור. עכשיו, כשמישהו לא מבין, צריך להבין מה לא הבנתי. לא הבנתי את המילים, לא הבנתי את המושגים, לא הבנתי את הנחות היסוד, לא הבנתי את החיבור שבין הדברים, כאילו, פשוט... כי ככה אפשר להתחיל לסגור קצוות, כאילו, חבל סתם... מבין נקודה? ומכאן נעבור לעוד איזה נקודה מעניינת, שבן אדם אף פעם אסור לו להתעקע ולא הבנתי, וזהו. לא הבנתי זה לגיטימי, לא יודע זה לגיטימי, אבל תסביר מה לא הבנת, למה לא הבנת. נגיד בן אדם מתבונן בנושא של המציאות ומגיע למסקנה שהיש נוצר מהאין, אה? אז הוא נתקע, כן כן, אתה מגיע לדד אנד כזה, אז אתה לא יודע איך להתקדם, נכון? איך להתקדם כשנתקעת? תבין את מהות השאלה, תנסה להבין מה לא הבנתי. מה לא הבנתי? מה לא הבנתי? לא הבנתי את מה קורה, לא הבנתי את התהליך, לא הבנתי את סיבת התהליך, מה מניע את התהליך, את התכנות התהליך, מה לא הבנתי. וזה בסופו של דבר מה שמביא את הבן אדם לאחדות. מה זאת אומרת? כי מה זה האחדות? האחדות זה ההבנה שהיש ואין הם אחד. אוקיי? ואיך בן אדם מבין שיש ואין זה אחד? על ידי שהוא שואל מלא מספיק שאלות, ואז הוא מגיע לשאלה, ואז בסופו של תהליך עם כל השאלות הוא מגיע לשאלה מאוד קשה. שאומרת לו, הנה זה גם יש וגם אין, בו זמנית.
עכשיו, אז הבן אדם כמובן לא מבין את זה. אז אם הוא סתם אומר לא הבנתי וזהו, אז הוא נתקע, לא הבין. אבל אם הוא אומר, רגע, למה אני לא מבין את זה? מה אני לא מבין? כי אני אומר, רגע, אני לא מבין איך זה יכול להיות שיש ואין זה אחד. רגע, זה אחד, זה לא אחד. ולמה אני לא מבין שיש ואין זה אחד? האם, כי אני לא מסוגל להבין שיש ואין, כי זה דבר ויפוחו. ולא חושב שזה דבר ויפוחו, שזה אותו דבר. אז הוא אומר, רגע, אבל האם זה באמת שני דברים שונים, או שאולי זה דבר אחד ורק לי זה נדמה כשני דברים שונים? ואז בסופו של דבר... למה לעשות את זה במוח? רגע, שנייה, ואז הוא מגיע למסקנה שזה בכלל אחד. זאת אומרת, רק ההתבוננות בשאלה היא זו שמביאה בסוף את התשובה, את ההבנה. בסופו של דבר, מי שרוצה לחוות את האחדות צריך להבין את השאלה. יש פה שאלה שהבנת השאלה היא השכל של האחדות. צריך לשאול מספיק שאלות עד שמגיעים לשורש של כל השאלות שהוא היש והאין. זאת אומרת, רגע, זה יש או אין, אין או יש. ואז אתה מגיע למסקנה שזה גם יש וגם אין, ואז אתה מתבלבל מזה. ואז אתה ממשיך להתבונן. ואתה אומר, רגע, אבל מה לא הבנתי? למה לא הבנתי? איך זה? רגע, לא הבנתי כי זה גם יש וגם אין. לא הבנתי כי זה גם יש וגם אין. אם אתה עושה מספיק פעמים, אז אתה אומר, או, הבנתי, זה גם יש וגם אין. ואני, בגלל שאני, כאילו אתה, זה משנה לך, אם אתה מספיק פעמים מתבונן בשאלה, זה משנה לך את תפיסת המציאות שלך. כי השאלה, שאתה חוזר עוד פעם על השאלה, איך זה יכול להיות שזה גם יש וגם אין? איך זה יכול להיות שזה גם יש וגם אין? איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שגם יש לי בחירה וגם אין לי בחירה? יכול להיות שזה גם קיים וגם לא קיים? איך יכול להיות שאני גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה? אם אתה מספיק פעמים שואל את זה, לא אומר, טוב, לא מבין. לא, שואל, אני לא מבין, כי זה גם אני רוצה את זה, אני גם לא רוצה את זה. זאת האמת, שאתה גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. זה בכלל התשובה. כאילו, ההתבוננות בשאלה היא מביאה את התשובה. ואתה עכשיו, או כן. שואל או מסביר. לא, יש לי שאלה. כן. שאלה שקשורה ממש לזה. הנה, למשל, אני רוצה לשתות כוס מים. אוקיי. והכוס הזאת היא פה. עכשיו, אני שם לב שבדרך יכולים לקרות כל רגע ורגע הרבה דברים שימנעו ממני במרכאות את הבחירה שלי לשתות את הכוס מים הזאת. אוקיי, כאילו, את עכשיו הרצון. מה? את הרצון, את הרצון, אתה... את הרצון, אוקיי. כן. אז מה זה בעצם לא, עכשיו שינית לי את המילה, זה משהו אחר. אם נניח אני בוחר לשתות כוס מים, עכשיו, אין לזה כאילו משמעות, כי אם הכוח הזה לא יסכים שאני אשתה את הכוס מים, אז אני לא אשתה. אין סוף וריאציות, כי זה בשני זמנים שונים, אתה רוצה לשתות ברגע אחד ושותה ברגע אחר. ובין שני הרגעים יכולים לחש מיליון אירועים. נכון. אז איך זה, אז זה לא מסתדר לי, עם זה שאני... מה לא מסתדר? שאני רוצה לשתות כוס מים ואני לוקח את הכוס ושותה. אז זה בכלל לא קשור, אחד לשני. הנה, ראית השאלה שלך, זה בכלל תשובה. תשאל את השאלה עוד פעם ותגיד לי מה התשובה. זה לא מסתדר לי שזה הגיוני. זאת אומרת, זה... אולי זה הגיוני ואתה לא חושב על זה, עד היום זה נראה לך לא הגיוני. מה עכשיו זה הגיוני, זה אפילו תבדוק, תראה שזה ככה. תסביר את העניין עוד פעם. העניין הוא שאני הולך לשתות את הכוס הזאת. אתה חושב בחירה ומבצע. יש איזשהו דמיון שאני מבצע, יש את הזמן, לקח לי זמן מאז שהחלטתי, עד שאופ, לקחתי את הכוס ושתיתי את המים. אבל מבחינת האמת שאני חושב על זה, זה לא כאילו... האירוע הזה לא מחייב את האירוע הזה. נכון, בדיוק. אז איך זה יכול להיות? אז מה זאת אומרת? אנחנו מדברים על בחירה חופשית. מצד אחד האדם אומר, אני בוחר לעשות משהו מסוים, והוא בוחר ועושה. כאילו הוא חושב שהוא סיבת התוצאה. נגיד, הוא אומר, אני בוחר לחתוך את הנייר, ואז הוא חותך את הנייר. אז הוא הסיבה שבגלל הנייר נחתך. אוקיי. הוא סיבת תוצאה. וכשהוא מתבונן לזה הוא קולט רגע, אבל זה בכלל, יש לנו ציר זמן ארוך, שבתוכו בחלקיק שנייה אחד אתה חווה שאתה רוצה. בחלקיק שנייה אחר אתה קם במקום. בחלקיק שנייה אחר אתה עושה זה, ובחלקיק שנייה אחר אתה נותן פקודה למוח להזיז את היד ככה וככה וככה, ובסוף בחלקיק שנייה אחר יש לנו נייר חתוך. זה בכלל סרט, כאילו זה לא קשור, הנייר החתוך, לבחירה שלך, זה גם יכול להיות שבחרת וזה לא קרה. משהו אחר יכול להיות. נכון, כמו שהרבה דברים אתה רוצה, ולא קורה עם דוגמה. אני רוצה שעכשיו לזה, וזה לא קורה עם דוגמה. נכון? מה המסקנה? מה ההבנה? זה שאלה. אבל זה הבנה בעצם. מה אתה מבין מכך?
אני מבין את זה, זה שאני נניח עכשיו חשבתי, לא, בבוקר חשבתי לבוא לפה היום בערב, המחשבה הזאת היא לא קשורה לזה, היא לא קשורה לזה שבאתי. אז זה בכלל מוציא אותי משוגע, שאני מתכנן כל כך הרבה דברים ומשגע לעצמי את השכל. נכון. זה לא, זה רע מאוד. אבל אתה לא משוגע אם אתה מבין את זה. אבל אני ממשיך לעשות את זה. לא, אני אסביר לך משהו. הבחירה היא חוויה. אתה לא ממשיך לעשות את זה. כשאתה אומר אני ממשיך לעשות את זה, זה המשוגע. כשאתה חושב שאתה ממשיך לעשות את זה, זה המשוגע. כי אם אתה מבין שאין לך בחירה, אז אתה גם לא ממשיך לעשות את זה. זה קורה דרכך. תבן את התשובה? לא בדיוק. מה הבנת? הבנתי, בתיאוריה... אתה אמרת עכשיו דבר, אתה אמרת, אתה סתרת את עצמך, אמרת, כי אני עדיין ממשיך, כאילו אם באמת אני בחירה, אז למה אני ממשיך לתכנן? אבל השאלה שלך היא לא נכונה. כי אם אין לך בחירה, אז אתה לא ממשיך לתכנן. כן, אבל בכל זאת, בבוקר חשבתי, כן עליך, לא עליך. אז מה השאלה שלך? השאלה היא, למה בכל זאת, חוויה, התחושה שהוא כן עושה, מה החוויה? כאילו שאני כן בוחר, זה כאילו זה מין... אולי אני בוחר? זה בהכרח מוביל אותי להבנה ש... תחשוב בכל, מה אתה מפחד? אני לא רוצה לשאול עכשיו, תחשוב בכל. שזה שאני רוצה לשתות עכשיו את הכוס מים הזה ולקחת אותו ולשתות, זה... כל הסרט הזה הוא סוג של דמיון. זאת אומרת, אם אני... הדבר היחיד שיש זה שעכשיו אני שותה את זה. עכשיו, גם עכשיו זה בעיה. אתה מתכוון לומר שחוויית הסיבתיות היא הדמיון. נכון. אמר, באמת אמרתי את מה שהתכוונת? כן, אבל מצד שני זה לא מסתדר לי עם איך שאני חי. חכה רגע, נכון. אז אני אסביר. אבל נסתכל בפרספקטיבה יותר רחבה ונסביר את העניין. יש לנו בעולם חוויה של סיבתיות. סיבה ותוצאה. כל העולם כולו מושתת על קונספט של סיבה ותוצאה. נגיד לדוגמה, בעולם התת-אטומי, שלא מבין בזה מי יודע מה, אבל בעולם התת-אטומי אני מניח... שאם יגידו להם, תהמרו איפה ייפול החלקיק, הם לא יאמרו, כי זה הכל לקרי, אז בכלל לא מאמרים שם. אבל בעולם שלנו, הכל זה פועל לפי חוקיות של סיבה תוצאה, וכל החיים אתה מנהל אותם לפי סיבה תוצאה. נגיד, באופן של סיבה תוצאה, הקיר לא יכול ליפול אליך, אבל אם הוא המצל נוטה, אז הוא כן יכול ליפול אליך. אז אתה לא תלך ליד... אנחנו יותר מצומצמים בעצם, אנחנו פחות אקראי? לא, לא מדבר על זה. פעם נושא אחר, אני מדבר על החוויה של הסיבתיות. כשאתה רואה שני אירועים, אתה מחבר ביניהם. אתה אומר, זה תוצאה של זה. נכון? זה נקרא חוויית הסיבתיות. ואת כל החיים שלך אתה משתית על הקונספט הזה. נכון. זאת אומרת, אני הולך לעבוד, כי בחוויית הסיבה תוצאה שלי, אם עובדים יש משכורת. אם אוכלים יש אני שבע וכו', אוקיי? עכשיו, וכשאתה מתבונן על הנושא של הסיבה, הבנו מה זה חוויית הסיבתיות? אתה חווה סיבה תוצאה. אם אני אעשה יקרה, אם אני לא אעשה לא יקרה, אם אני אלך יהיה, אם זה יעשה יקרה. אבל כשאתה מתבונן, אתה מגלה שזה לא אמיתי. כאילו, כי יש משהו אחד שהוא מחליט, כי זה לא מחויב. רגעי הזמן לא מחייבים אחד את השני. זה שיש משהו, זה לא מחייב בשום דרך שזה יהיה ברגע השבעה, המשך שלו. כאילו, אין, אף אחד לא יכול, כאילו, איך זה מחייב? נגיד שיש פה קיר, האם זה מחייב שבעוד רגע יהיה פה קיר? איך זה מחייב? מי חייב? אולי לא. פתאום אין קיר, ואז המדענים יגידו, עכשיו גילינו שיש נוסחה חדשה, שפקירות נעלמים אחד ל-3,000 שנה נגד. הם ציעו את זה, הסבירו, יראו את החוקיות של המהלך, ואז נגידו, חוקקו חוק. מה זה חוקה פיזיקה? רק לקחו רצף של תצפיות, אמרו, זה החוק. אבל זה מי? אבל זה רצף של תצפיות. אם עכשיו יהיה רצף תצפיות, איך יגידו, יש חוק אחר. אבל זה לא באמת חוק, זה רק תיאור. אתה אומר, אני תמיד חווה ככה, אז אתה קורא לזה חוק. אבל אין חוק כזה. נכון? זה הגיוני. עכשיו, זאת אומרת שכל הרעיון של הסיבה תוצאה הוא דמיוני. בפרט מה שאני מנסה להסביר, שהזמן בכלל בכל רגע מתהווה מחדש. אז לא רק שאין חוקיות, אלא בכלל הזיכרון שאתה זוכר שזה רצית בבוקר, זה עכשיו נוצר בכלל עכשיו. עכשיו נוצר לך הזיכרון שזה בבוקר. אלא מה? שיש לנו כמה פרספקטיבות. בפרספקטיבה מסוימת, עכשיו אתה לא קיים נגיד, בסדר? פרספקטיבה אחרת אתה קיים. פרספקטיבה אחרת אתה קיים ועכשיו, והיית קם גם אתמול. פרספקטיבה אחרת אתה קיים עכשיו, ועכשיו אתה נוצר עם הזיכרון של אתמול. מה שאני בעצם בא להגיד שגם חוויית הזמן
גם היא נוצרת בכל עולם מחדש. גם חוות הסיבתיות, גם היא נוצרת. כשאתה בבוקר מתכנן, או כשאתה עושה פעולה ואתה חווה, זה בגלל שאתה בחרת, גם זה עצמו נוצר כרגע. כרגע נוצר לך חוויה של המשכיות ברגע הקודם. הבנת? כן, את זה אני מבין, אבל יש בתוכי משהו שמאוד מתנגד להבנה הזאת. שהבנה של מה לפני כן, הבנה של מה? שמאוד מתנגד להבנה של? שאפילו עכשיו נניח אני... אוי, בא לך קודם, תגיד מה הבנת, ואז תגיד מה... אני הבנתי, נניח עכשיו אני מתכנן מה אני אעשה בעוד שעה, אז עכשיו כאילו ברגע הזה יש את התכנונים. זאת אומרת... כרגע יש חוויה של תכנון. כן, חוויה של זמן מסוימת. בדיוק. ועוד שעה במרכאות. שתבצע. אז תהיה לי חוויה שתכננתי נכון, תמיד זה חוויית היער וביה. נכון, או שתכננתי משהו, ויצא משהו אחר. כאילו, גם יכול להיות. כאילו, השתילו לי איזה זיכרון. עכשיו, זה לא מסתדר לי עם כל החיים שאני חי עד עכשיו. למה לא? מה זה סתר? זה לא סתר שום דבר. לא סותר שום דבר. אבל מה, אני את כל החיים שלי מזבזתי במאחורת של הדברים האלה. לא הבנתי, לא הבנתי. לא, כי אני עושה דברים, כי אמור לצאת לי משהו מזה במאחורת. לא, אתה מדבר על החוויה שלך. כן. אתה כרגע חווה שלפני שנה עשית דברים, תתרכז, אתה כרגע נוצר, וכרגע אתה נוצר לך זיכרון שזוכר שלפני שנה עשית דברים מסוימים מתוך הוויה אחרת. זה הכל. אה? אז תסביר. זה... לא, כאילו מה השאלה? זאת אומרת, איפה השאלה? אתה בכלל עד שלשום היית הכי חכם בעולם. וכרגע נוצר לך מחשבה שאומרת שפעם לא היית הכי חכם. אין שום משמעות למה שהיה. המשמעות זה איך כרגע אתה חווה את התמונה בממורי שלך עם חוויית העבר. זה הכל. אין שום משמעות למה שהיה. אלא אם כן אתה רוצה לתת למשמעות. זה מה ש... כן, זה מה שאמרתי. השאלה זה מה המשמעות שאתה נותן לאימד שיש לך בראש. אתה נגיד עכשיו לדוגמה, מדמיין את עצמך לפני שנה, עושה טעות. עכשיו, זה לא משנה מה היה. הדבר האחרון שמשנה מה אכפת לך מה היה. השאלה היא זה איך אתה עכשיו חווה את האימד של עצמך עושה משהו לפני שנה. זהו, אבל אין לזה באמת משמעות אמיתית. אומר, איך עשיתי טעות? כרגע נוצרת לך חוויה של איך עשיתי טעות. באותה מידה יכולה להיווצר לך כרגע חוויה שלא עשיתי טעות, או שלא משנה שעשיתי טעות. ותסביר. בשכל אני מבין שעכשיו נניח אני חושב ש 30 וכמה שנים שאני חי, אני חי מתוך, קמתי בבוקר ואכלתי כי אני רציתי להיות שבע. אז זה גם סוג של מה שהשתילו לי באיזה הרגע. אל תגיד השתילו, כי השתילו זה בלשון... עבר, יפה. נשתל, כאילו עכשיו זה רומצה. מתהווה לי בראש, כן. מתהווה לי בראש, כזה הרגע. כן. עכשיו זאת אפשרות, יכול להיות שלא. זאת אומרת... בוא נבדוק. נכון? אוקיי. בהנחה שזה נכון, אז... בהנחה שזה נכון, אז... אתה יכול לשאול למה זה קורה, מה אני אמור לעשות עם זה, זה שאלות אחרות, אבל זה לא, אז מה השאלה על העבר? בזבזתי את הזמן? אולי, יכול להגיד שבזבזת את הזמן, אז מה? לא, זה באמת לא רלוונטי. חוץ מזה, תבין, גם כרגע, אני לדוגמה מדבר איתך בתוך עולם של סיבה ותוצאה. חייב להיות חוויית הסיבה תוצאה, כי היא כביכול זו שמניעה אותנו. אם היית בלי חוויה של סיבתיות, אם לא היית חווה סיבת תוצאה, לא היית עושה שום פעולה, לא היית רוצה שום רצון, לא, כי אין שום משמעות למה אני רוצה, מה אני לא רוצה בכלל. אין שום משמעות למה אתה עושה, אתה מבין? לכן, כדי שתנוע כאן בתוך ה... כמו אם הייתה רק נקודה אחת, לא היית יכול לנוע. עשו לך הרבה נקודות שתנוע. אם היה לך רק רגע אחד בתודעה, לא היה לך תכנון לעתיד ולא חוויה של עבר, אז לא היה לך שום משמעות לרגע הזה. כי אם יש לך רק רגע אחד ואין לך זיכרון ולא חוויית עתיד, אין שום משמעות למה שקורה ברגע הזה, כי אין לך עדיין רצונות וזה. לכן מכניסים לך תמיד גם עבר וגם עתיד, כדי שתהיה משמעות לרגע הזה. תמיד, עכשיו בכל רגע יש משמעות אחרת על ידי מה שנוצר לך באותו רגע. אבל שני, כל הדברים נכונים בו זמנית. דבר. הסיבה והתוצאה זה
זה... שנייה, ולשאלתך, כן, זה שיעור פרטי. זאת אומרת, לא, בפורמלי, כאילו, זה בהחלטתי בן אדם אחד עד הסוף שאבין. מי שלא זה, לא מעניין אותו שאלך. כן, דבר. ואם אני מדבר עם מישהו בעיקרון איזה נושא ולא מבינים, אז אפשר להגיד, תסביר את מה שהסברת לו. כאילו, עוד פעם, זה לא שיעור פרטי, זאת אומרת, אם אני מסביר, נגיד, כן, כאילו, נגיד, פעם קודם נגיד, דיברתי איתה, או כאלה שלא הבינו בכלל איך זה קשור. אז תגיד, לא... הכי טוב זה מחוץ שמה שאין הן. כן. כן, דברו, כן, מה, איפה יצרנו? רגע, שנייה אחת, שנייה. שתצא בלי הן בחוץ. זה נגיד חוות מציאות שונה. כלומר, אדם ששם, הוא בטוח שאם הוא שם, אז לא שומעים אותו. אבל לא ששומעים אותו. כן, תמשיך. זה יוצר לי בראש כל... הוא בטוח, מה זאת אומרת? אתם אחורה הכיר, לא שומעים אותי, ואבא שומע אותך. מה, שומעים אותי? אתם עכשיו שומעים אותך. כן. כי לא היה קיר. לא משנה, תמשיך. זה, ההבנה הזאת באיזשהו אופן שוללת את... את המהות בכלל של... ההבנה הזאת מפרקת את סך כל החוויות שלך. כן. נכון, זאת המטרה. ראית, אני הגענו אליה בלי שתכננת, בלי שקלטת. תסביר. זכית. לא, אבל זה מחר. מחר אני כבר... שכח אותה. בסדר, אז תעשה את זה מספיק פעמים הלוך ושוב, אבל שהיא תישאר. אבל תסביר מה אמרת, ההבנה הזאת, תמשיך. זאת אומרת, אם אני נניח עכשיו, זה בעיקר את מה שמשחרר אצלי, זה את שאני בתוך זה, שאני מבין את זה, את החרדה ואת במרכאות, פחד. נניח עכשיו יש לי פחד, בסדר, אז עכשיו זה כאילו קרה. או אני מפחד ממשהו שיקרה. מאיפה אני יודע מה יקרה בעוד, לא יודע מה, 10 שניות, שנייה, יומיים. זה... זה כיפה, כי זה נהיה, כי הכל נהיה חסר תכלית. הכל נהיה חסר תכלית. למה הכל נהיה חסר תכלית? כי מה זה תכלית? תכלית זה משהו למען משהו אחר. אבל אם אני מבין שכל דבר הוא משהו בפני עצמו, אז לא שכח כדי שלי תכלית. אז ברגע שאתה מבין שזה לא תכלית, אז אתה לא כועס, לא מפחד, לא רוצה, לא אוהב, לא יודע מה. אתה פשוט זורם ממה שקורה לך, כאילו אין פה מעבר. כן, אבל זה לא שום דבר שאני... שאתה? שאני רוצה במחור. תסביר, דבר. זה... יש רק שתי אפשרויות, תזכור. או שמה שאני מסביר זה נכון או שלא. אם זה נכון, אבל זה נכון. ואם זה לא נכון, בוא נבדוק אם זה נכון או לא. אם זה נכון, תזכור שזה נכון. זהו, אם זה נכון, אז... אז זה משנה לך את החוויה. ואתה תתרגל אליה, ואז תיווצר לך חוויה חדשה. כל דבר זה חוויה. אתן לך דוגמה, נגיד ילד קטן בחוויה שלו, הדומם, יש לו תודעה. אז הוא חווה את המציאות בצורה אחת, אחר כך מלמדים לו את השן, אז הוא חווה בצורה אחרת. נגיד, בן אדם מלמדים אותו, נגיד, שאנשים מתים זה נגמר, אחר כך מלמדים אותו שהם מתים זה לא נגמר. אז הוא את אותו אירוע חווה אחרת. עכשיו אתה יש לך תפיסת מציאות שונה, אז היא תביא אותך לחוות מציאות שונה. וזה לא נגמר, הכל ממשיך, רק יש לך חוות מציאות שונה. אבל למה אי אפשר רק גם וגם? אתה מלמד או-או. למה גם וגם? תסביר. אתה מדבר איתו, הוא, יש לו נגיד את התפיסה הישנה. יש לו תפס עד היום, נקרא לזה הישנה, ויש לו את החדשה שעכשיו הוא ככה מתפעל והוא חווה את זה כרגע. מתבונן בה, וזו התפיסה החדשה. אתה אומר עוד... יש עוד מלא תפיסות חדשות בדרך? לא יודע מה בדרך. אז אני אומר, יש עוד מלא, אוקיי. יש את הישנה ויש את החדשה, וכאילו החדשה ככה ממש מהדברים שלך שהיא... מחליפת הקודמת. כן. כי היא תמיד מחליפת הקודמת. למה? למה אפשר לה גם וגם? כי זה חוויה חדשה. גם וגם. אתה שמעת מה אמרתי? אם עכשיו הוא יחווה גם וגם, זה כבר חוויה שלישית. אני אתן לך דוגמה. אני אסביר לך. אני בסדר. הוא אומר, אתה הבנת את השאלה שלו? כן, אם אני... הוא אומר, למה אני... דוגמה, יש חוויה אחת של סיבתיות. אדם חווה את החיים בצורה סיבתית, סיבת הוצאה. יש חוויה אחרת, נגיד שאין שום סיבתיות.
או נגיד שכל דבר הוא סיבתי בפני עצמו, או שהכל אקראי נניח, או שהכל, או שסיבתיות אחת מלמעלה, שאין קשר בין הרצף. אין רצף של סיבה תוצאה בין האירועים. וזה כאילו שתי חוויות שונות. הוא אומר, למה שתי חוויות שונות? למה לא גם וגם אולי? אז אני אומר לך שזה כבר חוויה שלישית. זאת אומרת, לחוות גם וגם, זה לא זהה לחוויה של רק סיבתיות, וזה לא זהה לחוויה של רק היעדר סיבתיות, או סיבתיות מוחלטת, אלא זה כבר חוויה שלישית. לכן מה אמרתי? שיש עוד המשך של חוויות. זה בדיוק מה שאמרתי. אני לא חושב שהוא הגיע לסוף הדרך. בסוף, זה הערבוב של כל החוויות, שאתה גם חווה סיבתיות ורצונות, ואתה גם יודע בו זמנית שזה נוצר, ואתה גם יודע שזה לא נוצר, וזה גם אחד, ואתה גם אלוהים, וגם עם בחירה, וגם בלי בחירה. יכולים לומר שזה חוויית השלמות. למה זה חוויית השלמות? כי אתה אף פעם לא חסר שום דבר. אתה יכול להגיד שזה חוויית הכי חוסר שלמות, כי אתה אף פעם לא יודע שום דבר בשלמות. אבל בעיקרון, אתה אף פעם לא חסר שום. אם נגיד אומרים לך שיש לך רק בחירה, זה משעמם אותך. רק אין לך בחירה, זה גם משעמם אותך. הכל הקראי זה משעמם, הכל סיבתי זה משעמם. הכל תלוי בך זה משעמם, שום דבר תלוי בך משעמם. שיש לך את כל החוויות. כאילו, אתה תמיד מאזן את עצמך מכל הצדדים. כאילו, אם אתה ממש, הכל נכון. תבין את הכוונה? אבל זה חוויות שמתפתחות. כאילו, פעם אחת פה, פעם אחת פה. ואז אחר כך הוא מגלה שזה אחד בכלל בתוך השני, כמו הוא לדוגמה. עם היש והאין, שהוא אומר, רגע, אבל גם האין אולי נוצר מהיש, כי אפשר להסתכל על זה הפוך בכלל. עכשיו, אז הוא חווה את זה בעוד הבנה. אתה הבנת את התשובה? כן. מה הייתה התשובה? שאני רציתי ששאלתי למה אתה, ככה אני הבנתי שזה או-או, שהיה באלף, אחרי זה בית, ואתה אמרת ש... זוהי, שנכון, זה או-או. שזה נכון או-או, אבל יש עוד חוויה... שהיא או שלישי. שהיא שלישית, או משהו, אם זה רביעית חמישית, שזה פשוט כולל את מה שזה גם וגם, גם וגם זה כבר שלישית. וזה או אחר. כן. נכון. ויש אחר כך עוד סוד וריאציות, שזה רק זה, וזה גם זה, וזה וכו' וכו'. נמשיך איתך. אני רוצה שאני אומר משהו להסיף לגביו. להרגשה שלי שזה כנראה ממני גם. לא כנראה. לא, זה אני. תמיד, כן. יש את הפחד, הפחד נמצא שם כל הזמן, הפחד מלהשתגע, הפחד לאבד את כל מה שיש לך. הפחד, כשאני שומע אותו, אני שומע את עצמי. הפחד. מה? לאן זה הולך? כאילו אנחנו עדיין אוחזים בזה באיזשהו נקודה. נגיד הפחד לאבד את כל מה שיש לך, יש רק שתי אפשרות, או שזה שלך או שזה לא שלך. אם זה שלך, לא ייקחו לך את זה, אל תדאג. למרות שמי אמר, אולי אני כן צריך לדאוג. אבל אם זה לא שלך, אז יותר טוב שתדע שזה לא שלך. כאילו, יותר טוב שתדע שזה לא שלך, מאשר שתחשוב שזה שלך ובסוף יקחו לך אותו. כי בסוף יקחו לך אותו. למרות שזה לא נכון. כי בסוף לא יקחו לך את התודעה של עצמך. ובדרך הזאת גם יקחו לך את התודעה של עצמך. אבל יתנו לך את מי שאתה באמת, שאתה זה בכלל אלוהים. יבטלו לך את התודעה של עצמך. כאילו יקחו לך את הדבר היחיד שלא חשבת על העולם להיפטר ממנו, אבל יתנו לך משהו יותר טוב. כאילו יגלו לך מי אתה באמת. תראו, אני אגיד לכם משהו. נראה לי כבר אמרתי את זה פעם. אני בהתלבטות שלי, אם אני קיים, לא קיים, וכו' וכו'. אמרתי לעצמי, זה בדיוק כמו מה שסיפרתי קודם, שכאילו ניסו לגזור את החוט, ובגלל שהוא היה עשוי מחומר אלוהי, לא הצליחו לחתוך. אני אמרתי לעצמי, ופחדתי שאולי אני אעלם באמת, כי אמרתי, כאילו, מרוב השאלות שלך, אולי בסוף לא תהיה קיים. ולא תוכל לחזור אחורה, אין אפשרות, טוב, טוב, בוא נתחרט. כן, כי אם אתה מטיל לספק, ואתה באמת מטיל לספק, אז אתה לא יכול לחזור אחר כך אחורה. כי אם אתה אומר, טוב, אני רק רוצה לחבר את זה בחוט לשם, אז אתה עוד לא באמת רוצה להתקדם קדימה. זה הקטע, כל עוד יש פחד זה לא מספיק. תראה, תמיד האדם משאיר לעצמו נקודת אחיזה, הוא אומר, אבל אני אזכור לי בתוכי איזה, יש לו בתוכו איזה טיפה אמונה, איזה, כן, איזה משהו שהוא נאחז בו. אבל אם אתה רוצה אחת ולתמיד לעבור על המוחלט, אתה חייב לשחרר לגמרי, שם אתה לא יודע, אין לך מושג מה יהיה. יש שום מושג, אתה לא יודע מה יהיה. אבל אז, זה הבנו את הנקודה. כאילו, בוא אני גם אחדד. מה זה נקרא לעבור למוחלטות? ואתה אומר, אני רוצה את האמת המוחלטת. מה הכוונה לעבור למוחלטות? פירושו, להטיל ספק באמת. אם אתה מטיל ספק, אתה אומר, בוא נשאל, אני קיים, לא קיים, דוגמה, אבל אתה לא באמת שואל את זה, אז אתה גם מקבל את התשובה שרצית. אתה אומר, תקשיב, קודם כל אני קיים, עכשיו אני מוכן לשאול אם אני קיים או לא. כמו נגיד, יש נגיד בקטע דתי כזה, מותר לך לשאול אם יש אלוהים או לא, אבל רק ככה שאתה יודע שיש.
יש כזה קונספט, נכון? יש כזה קונספט. אבל בכל מקרה, לא משנה, יש כזה קונספט עכשיו. ואני אומר, אני קיים או לא קיים, אבל בתוכו הוא מאוד מעדיף להישאר קיים. אז הוא תמיד מקבל את התשובה שהוא קיים. כאילו, מה רצית? הרי לא באמת שאלת אם אתה קיים או לא. אתה, כאילו, רצית, שענו לך את מה שרצית. עכשיו, כדי לקבל את התשובה האמיתית לשאלה, קיים, לא קיים, אתה חייב באמת לשאול אותה. אבל באמת לשאול אותה פירושו שכל כולך שואל אותה, שאתה לא משאיר בלבך שום רצון להיות יותר קיים ולא קיים, או שום, שאתה באמת נמצא בפתח של הקיים, לא קיים. ומה שיתפס זה רק האמת. כאילו, כאילו שאין לך שום, שמה שישאר זה רק האמת, בלי שום נגיעה אישית שלך. עכשיו, ואז, אני פחדתי שהגעתי, אני כאילו קלטתי שאני הולך למקום שאין לי אפשרות לחזור אחר, אין אפשרות עכשיו לעשות טוב, בוא נחזור, אי אפשר לחזור. אם אתה כאילו באמת שואל את זה, אז אין אפשרות כאילו אחר כך להתחרט. אז אמרתי לעצמי, קודם כל מבחינתי לא אכפת לי לא להיות קיים. אם היה את הדרך, הייתי לוחץ על הכפתור ונעלם. בסדר, זה לא כל כך יהיה עליי שאני לא יהיה קיים. אבל אף פעם זה הפחיד. אבל אמרתי לעצמי, אם אתה באמת קיים, אתה לא תיעלם. ואם תיעלם, אז אתה בכלל לא היית קיים מקודם. כי משהו שהוא קיים, הוא יישאר קיים. כאילו, אם אתה אמיתי, שום דבר לא יוכל להשמיד אותך. ואם אתה לא אמיתי, בסדר, אז מה זה משנה? גם קודם לא היית באמת אמיתי, אז זה לא... כי רבי נחמן אומר שלפני שבן אדם חזר בתשובה, אין לו הוויה כלל. אתה אפילו לא קיים בכלל. זה כמו נגיד שבן אדם תופס את עצמו, ונגיד שעכשיו נגיד בן אדם חולם חלום, ואנשים בתוך החלום מדברים, אני ועשיתי והלכתי ותכננתי, אבל הם לא קיימים בכלל. עכשיו, חוויית המציאות של האנשים היא חוויה של אנשים שלא קיימים. כי כל אחד ואחד שאומר אני, מתכוון אני לגוף, לתודעה, אבל התודעה הזאת היא בכלל הקרנה של משהו אחר, אתה בכלל בבואה של משהו, אתה בכלל דמות, אתה לא אמיתי. אז זאת אומרת שאתה לא קיים, אתה רק, ואתה חווה חיים שלמים של ישות שלא קיימת בכלל, אתה לא הקיים, אתה לא האלוהים הקיים שגם מתבטא דרך הצמצומים. אתה מבין? לכן רבי נחמן אומר שרק כשאתה חוזר בתשובה, ענה זמין למהווה, אני הולך להיות, אהיה אשר אהיה, אני הולך להיות. לחזור בתשובה פירושו להיות קיים. בן אדם אומר, אני רוצה תעודת ביטוח שאני תמיד אהיה קיים. איך אתה יכול להיות מי תמיד קיים? רק המהות תמיד קיימת, רק הדבר הראשון תמיד קיים. אז אתה אומר, אני עכשיו רוצה להפוך להיות הדבר הראשון, רק אז אתה קיים, עד אז אתה לא קיים, אתה בכלל תלוי בחסדיו של מישהו אחר. אתה אמרת לכן לשאלתך לגבי הפחד וזה, אם זה אמיתי, אם אתה באמת שפוי, המנגנון יסדר את עצמו. אם אתה באמת לא שפוי, אז יותר טוב שתיפטר מזה. אם זה שלך, אז יהיה שלך. כאילו מה ששלך לא יקחו לך. ואם זה לא שלך, אז יותר טוב שתדע שזה לא שלך. בכל מקרה עדיף להצמד לאמת. לא, ברור. זה לא ברור, אל תגיד ברור, אל תשחק אותה ברור. לא ברור, אני רואה תהליכים שאני משקר לעצמי בתהליכים. אבל אם זה היה כל כך ברור, אז היית צמוד לאמת. לא, ברור, ברור. עוד פעם ברור. ברור לי שאני שקרן, זה מה שאני אומר. אז בואו נדבר על זה. מה שרציתי לדבר איתך בהתחלה. שקרן. לא, לא צריך להבין, אני בן אדם שמשקר לעצמו, אני אף פעם לא מבינה את זה. אולי עכשיו את משקרת לעצמך, את לא מבינה את זה. לא. מה לא? אולי כן. שקרן זה מישהו, שקרן שמשקר לעצמו, הוא לא יודע שהוא שקרן. ראית פעם שקרן שמשקר לעצמו, שיודע שהוא שקרן, יש מלא אנשים שמשקרים פתוחים שמה שהם אומרים, זה אמת. שהם כל כך שקרנים שבפוליגרף הם יוצאים דוברי אמת, כי הוא בטוח שזה קרה. כולם, את. סתם, אבל בואי לא ניכנס. זה לא משנה, דברי על הקונספט, רגע, לא. אני רוצה להגיד לך משהו, אתה אמרת... לא משנה, בכל תהליך, בכל תהליך. בכל תהליך. בן אדם, אני אתן לך דוגמה, בן אדם נגיד אומר, עשיתי בשביל מישהו אחר, הוא בכלל עשה בשביל עצמו. כל דבר ודבר, שאתה קולט כאילו שאתה מרמת את עצמך, אתה כאילו אומר... אבל לא מרמת את עצמך, בקונספט שלו, הוא כן עשה בשביל מישהו אחר. לא, הוא מספיק חכם להבין שהוא לא אומר לעצמו את האמת. את תמיד, את עכשיו מושלמת, בסדר? אבל האם אי פעם אמרת לעצמך משהו שהוא לא אמת? כן. לא אמרנו שקרן במזיד שרוצה לשקר, בסדר? זה משהו אחר. לא מאשימים אותו, לא רוצים להוציא... לא, אני מבינה, אבל כשבן אדם... לא אומר לעצמך את האמת. בעיניי, אדם שמשקר לעצמו, יותר מזיד משהו שהוא משקר לבן אדם אחר. אה? בעיניי, אבל כשאתה אומר, אני שקרן,
הוא קולט שהוא לא אומר לעצמו את האמת. מה הבעיה בזה? איך הוא יכול לא להגיד לעצמו את האמת? איך הוא מסוגל לשקר לעצמו? את שואלת מה הביא אותו למצב הזה? לא. או מה השאלה? אני לא מבינה איך נוצר הדבר הזה שבן אדם אומר, אני שיקרתי כל חיי לעצמי. מה זה אומר? למה לא? נגיד אישה, נגיד שואה, נגיד הייתה עם מישהו, ואומרת, אתה לא באמת אהבתי אותו. שיקרה לעצמה, מה הבעיה בזה? היא פשוט פחדה לעזוב אותו, אז היא שיקרה, אמרה שהיא אהבה אותו, אבל היא לא אהבה אותו, בכלל פחדה לעזוב אותו. זה גם לא בא ממקום קורא. לדוגמה, לדוגמה. כמו נגיד עכשיו, תמיד ניתן את הדוגמה, נגיד עכשיו היה, בדיוק אתמול היה באח הגדול שמה, שהשימו אותה למה יזבה את ההוא שהתארסה איתו. נכון? והשימו אותה שהיא לא מוסרית, לא מוסרית. היא הכי מוסרית. היא לא רצתה אותו בכלל מלכתחילה, או לא הייתה בטוחה, ולא היה לה את האומץ. אז עכשיו היה לה את האומץ להגיד שהיא לא רוצה, זה הכל, מה הבעיה בזה? מה עדיף, שהיא תתחתן איתו כשהיא לא רוצה אותו? עדיף שתגיד את האמת, אני לא רוצה אותו, אז הנה עכשיו, קיבלת את האומץ, זה גם מה שהיא אמרה, אני גם קודם לא רציתי אותו, רק כשהכרתי שאמרתי שאני רוצה אותו. זה הכל, כולם משקרים כל הזמן. זה לא רק השקר שאני מדבר, אני מרגיש את המחקור שלי. נגיד בן אדם, נגיד שאומר, כן, כי בתורך אתה כאילו, אתה יודע שאתה לא באמת רוצה את האמת, אבל אתה אומר לו, אני כן רוצה את האמת. או אתה יודע שאתה מאוד מעדיף שתשובה אחת תהיה נכונה, אבל אתה אומר לו, אני באמת מחפש את האמת. אתה יודע שאתה לא באמת מחפש את האמת, אבל מאוד מעדיף שיהיה ככה ולא ככה. ואני רוצה שיהיה לו טוב. כל מיני וריאציות, כן, כל מיני וריאציות. אבל רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. אם אתה לא רוצה, אתה הגעת למסקנה שאתה שקרן, נגיד, אוקיי? כן. נניח, עכשיו, אם אתה לא רוצה להיות שקרן, לא, אני אומר לך ברצינות, עכשיו, אם אתה לא רוצה להיות שקרן, אז אל תגיד שאתה שקרן. אני אסביר לך למה. כי להגיד שאתה שקרן, גם זה שקר. ברור. לא, לא ברור. אבל עובדה שעכשיו אמרת שאתה שקרן. רק כמה שאני מציג לפה זה שקר. לא, אבל אני רוצה... לא, גם זה שקר. אני חייב להסביר לך משהו, תקשיב. אוקיי. שקרן ודובר אמת, זה רק ביחס למוחלט. כל זמן שאתה לא יודע... אם זה היה ברור, לא היית עושה את הטעות לפני שנייה. לא, אני מבין מה שאתה אומר. בסדר, ברור, עכשיו אני אומר, אוקיי. לא, ברור, זה כאילו, כן, ברור, מה זאת אומרת, מה הכי דשת לי? לא, אני מבין מה שאתה אומר. הבנו, אוקיי, בסדר. נסתכל. שקרן, אתה לעולם לא תוכל לדעת על שום דבר בעולם, אם הוא אמת או שקר, עד שלא תדע מה האמת האובייקטיבית ומה תפיסת המציאות המוחלטת. כן, אבל אני מרגיש ש אולי אתה עובד על עצמך בזה שאתה חושב שאתה עובד על עצמך, אבל אתה בכלל לא עובד על עצמך. אולי גם זה שאתה חושב שאתה עובד על עצמך נכון, וגם במקרה אתה גם לא עובד על עצמך. אולי שניהם נכונים. מה שאני טוען, שבן אדם שחושב שהוא שקרן, הוא גם שקרן. כי שקרן או דובר אמת זה רק ביחס למוחלט. ואם הבנת שאתה משקר, ואם את לא מבינה, תשאלי. אני מתקדת. בסדר, בסדר, בסדר. שקר או אמת זה רק ביחס למשהו שאתה בטוח בו. אתה בטוח בטוח שמשהו, ואז אתה אומר, לפי זה שאני כל כך בטוח בדבר הזה, אז זה אמת וזה שקר וזה יותר אמת וזה פחות אמת. אבל עד שלא הגעת למוחלט, אתה לא יכול לדעת אם אתה שקרן או לא. כי יכול להיות שאתה לא שקרן. למרות שאתה לא יכול להיות שקרן. שום דבר אתה לא יכול להיות בטוח בו עד שלא הגעת למוחלט. גם להגיד על עצמך שאתה שקרן, אם אתה אומר את זה במוחלטות, זה שקר. אוקיי, בסדר. וגם אם במקרה אתה באמת שקרן, אתה מהצד שלך לא יכול להגיד את זה, כי אתה לא בטוח שזה נכון. נכון. יש לי משהו שלא מובן לי. נכון, תסביר. רק השאלה. זה אומר, זה קודם כל, זה אומר דבר אחד, שאני לא יכול, עד שאני לא מגיע... אל תאחז, אפילו לא בחשיבה שלך שאתה שקרן. כן, תסביר. עד שאני בעצם, אני לא יכול בכלל לדבר על שקר או אמת, כל עוד הגעתי למקום שהוא הכי יציב והכי הכי ודאי שיש. הוא לא הכי. הוא היחיד ש... לא, זה לא הכי. הוא היחיד ש... היחיד שוודאי. ומפה בכלל מגיעים היחוסים. מפה מגיעים היחוסים. כל השאר זה סתם זה... בולשיט. בולשיט בן הגדול. ולהגיד שאתה שקרן או דובר אמת זה אותו... לא רלוונט. כן. כן, מה רציתי לשאול? נגיד שאתה אומר שלבן אדם אין בחירה. עכשיו, לי מאוד קל לקבל את זה, כי חוויתי איזושהי חוויה בחיים שהבנתי מתוכה שזה נכון, כאילו שאין לי בחירה. עכשיו... את חווית שבמקרה מסוים אין לך בחירה, את חווית שאין לך שום בחירה, אף פעם. כן. התחושה שלי כן. אז כרגע את בחווה שאין לך שום בחירה? כרגע? אתמול. מה זה כרגע? מאותו רגע עד עכשיו, את בחווה שאין לך שום בחירה? בחוויה שלי... כאילו משהו גדול יותר, רוצה שאני אבחר את המשהו מסוים הזה עכשיו. זה לא באמת אני. תמיד את בחוויה הזאת?
מבחינתך, אם מישהו עכשיו מקלל אותך, את כועסת עליו? כן. למה? אבל הוא לא, מה את רוצה? אין לו בחירה. אני לא מרגישה שיש לי שליטה על הרגש שלי בכלל. אוקיי, רק על... יש משהו אבל שיש לך עליו שליטה. כמו? אני שואל, לא יודע, אני שואל, האם את חובה שיש משהו שיש לך עליו שליטה? אז זהו, בגלל החוויה שאין לי שליטה, אני כבר מטילה ספק אם יש לי שליטה בכלל במשהו. אז יש לך עדיין ספק. אז יש לך עדיין ספק. תראי, אם היית בטוחה, כל דבר יש לו הפך, אבל תתבונני, אם היית בטוחה שכל המחשבות, רגשות, רצונות שלך לא תלויים בך בשום צורה, לא היית שואלת אותי עכשיו שום שאלה. למה את שואלת אותי? כי את אומרת, אם הוא הסביר לי, אז אני אבין, נכון? אבל אם היית בטוחה שמחר בערב בשעה 7, מה שתחשבי, תרגישי, לא קשור בשום צורה לעכשיו. לא, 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 לא משנה מה רצית לשאול. אני לא יודע מה רצית לשאול, לא שאלת. אני רק מסביר לך שתדעי שאם היית בטוחה שבאמת אין לך שום בחירה, לא היית שואלת שום שאלה, כי אין שום סיבה לשאול שאלה, לא משנה מה השאלה בכלל. אני שואלת אותה בשביל דוגמה. אז אני מסביר לך משהו אחר, תנסי להבין שנייה, אני אומר משהו אחר. את תכף תשאלי. אני אומר שתביני שאם היית חובה שאין לך שום בחירה, לא היית שואלת שום שאלה, לא משנה מה השאלה, לא היית שואלת בכלל. אין טעם לשאול. אז תסבירי. אז תסבירי. ולכן אם את שואלת, זה אומר שאת חושבת שיש לך בחירה. אז לא לבלבל את המוח, הבנתי שאין לי בחירה. כי אם הבנת, לא היית שואלת. שום שאלה. הבנת? תסבירי. אם הייתי מבינה שאין לי בחירה, אז מבחינתי אז כאילו אין טעם לעשות שום כלום, כן. אז למה את שואלת שאלות בכלל? מה את שואלת? מה? מי? מה? אז משנה. מעניין אותי. לא, עדיין לא. לא, אז זה אומר שאלות, זה אומר שלא הבנת למה אם היית חושבת שאין לך בחירה, לא היית שואלת שום שאלה. אני אסביר לך, מה הכוונה אין לך בחירה? אם אין לך שום בחירה, זה אומר שבכל רגע ורגע, וכמובן שהתשובה היא פשוטה, היא יכולה להגיד, אני שואלת בלי בחירה. כן, כמו שאני לא אמרתי, אני לא יודע, אני לא, אין לי שום בחירה, לא, אני לא יודע שום דבר. אבל אני רוצה להסביר, אבל השאלה מה אתה חווה? האם אתה באמת חווה שאתה שואל בלי בחירה? אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אין בחירה פירושו שהמחשבות שלך, הידיעות שלך, הזיכרון שלך לא תלויים בך, נכון? כולל הזיכרון? כולל הכל. אז אם התחלנו לזגזג, לא, על הזיכרון יש לי בחירה, על זה אין לי בחירה, לא. אין לך בחירה פירושו שאין לך שום בחירה לשום דבר. מה שאת יודעת, נגיד עכשיו את יודעת לקרוא ולכתוב, זה לא תלוי בך. אם רוצים, תדעי, אם לא רוצים, לא תדעי. בסדר? את יודעת זה? זה נקרא אין בחירה. עכשיו, אם את היית מבינה שבאמת אין לך שום בחירה, זאת אומרת, את עכשיו שואלת אותי שאלה כי את רוצה לקבל מידע, נכון? אבל זאת אומרת שאת חושבת שאם אני אענה לך את תדעי את המידע, ואם אני לא אענה לך את תדעי את המידע, אחרת לא היית שואלת. אבל אם את מבינה שאם תדעי את המידע או לא תדעי את המידע, זה בכלל לא תלוי בי, זה תלוי במה שרוצים שתדעי, אז למה את שואלת אותי? תסבירי. אם המשהו הזה... כוח גדול יותר, נקרא את זה, לצורך העניין. אם הכוח גדול יותר היום, אתה לא רוצה שאני אדע את התשובה. זה בכל מקרה לא תדעי אותה. מלא, לא יודעת. ואם היא רוצה שתדעי אותה? איכשהו, גם אולי... למה איכשהו? את כאן תדעי אותה, את לא צריכה, תדעי אותה ואפילו תחשבי שעדת אותה כבר שלשום. הוא יכול בשנייה לעשות שתדעי, ושגם תחשבי שאת כבר 20 שנה יודעת אותה. ולהחליף לך את כל הסיפור בממורי. עכשיו, אם באמת היית חובה את זה, אז לא היית שואלת אותי שאלה. את הבנת? את הבנת. ועכשיו תשאלי את מה שרצית. אבל הבנת אותי, נכון? הבנת אותך, נכון. תמשיכי. אני רק אחדד, כי ביטול הבחירה בשלמות פירושו ההבנה שיש הוויה שבכל רגע מחליטה מה קורה. ואם יש הוויה שבכל רגע מחליטה מה קורה, אז אין שום סיבתיות בעולם. ואם אין שום סיבתיות, אז אתה לא עושה שום דבר למה אני אחליט. אתה הבנת? תסביר. זה היה מורכב. לא, אם אני עושה משהו, אז התכלית היא מה שאני עושה עכשיו. זה לא בשביל... שאני ארוויח 1,000 שקל, כי אני ארוויח 1,000 שקל או לא, או החוויה שלי הרווחתי 1,000 שקל או לא, היא בכלל לא תלויה בזה. זאת אומרת, אני יכול אבל הפוך על הפוך לעשות, אני עכשיו עובד בשביל להרוויח 5,000 שקל, נכון, ויש לי את החוויה של אני עובד בשביל זה, אבל המציאות היא
שזה לא קשור אם אני, אם ברגע הבא אני אחווה ש... כאילו כן או לא. אבל אתה הסברת משהו נחמד שהוא קשור חלקית למה שאני הסברתי. אני אחדד עוד פעם. אין בחירה נובע מזה שהאדם רואה שהכל זה התהוות של משהו שנמצא מחוץ להכל. הכל פירושו שכל רגע של זמן זה התהוות חדשה. עכשיו אם אתה מבין את זה, אז לא שייך לעשות שום דבר בשביל משהו אחר. הבנו? אז תשאלי את השאלה שלך, נו. הבנו? זה מסובך? אתה הבנת? אני הבנתי. בסדר, אוקיי. תשאלי את השאלה. אני חושב על ההפוך, על הבחירה שיש בחירה עד הסוף, בהתאמות. אוקיי, זה עניין אחר. כן, דברי. טוב, מה שבאמת מעניין אותי לדעת, אוקיי, אז נגיד אתה מסביר דברים מסוימים, כי אני איפשהו... כי למה הראיתי את הדוגמה של הבחירה? כאילו, קל לי קצת יותר להבין את זה, כי זה משהו שחוויתי. אוקיי, אני נותנת את זה כדוגמה. אבל נגיד, איך אני יכולה לבדוק, נגיד, שנגיד... רגע, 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 בשבילה, שתראה דוגמה. כי זה, נגיד, נקרא לשקר את עצמו. כי אמרה, אני חוויתי שאין לי שום בחירה. אז אמרתי לה, כן, אבל אם באמת היית חווה שאין לך שום בחירה, לא היית שואלת שום דבר. זאת אומרת, שהיא שקרה את עצמה. או נגיד שאמרתי לה משהו, ואז אומרת, מה, גם את הזיכרון? כן, אין בחירה, זה גם את הזיכרון. זאת אומרת, שכשהיא אמרה קודם שהיא הבינה שאין לה בחירה, זה השקר. היא לא באמת הבינה. היא חשבה שהיא הבינה, אבל לא באמת הבינה. את ראית זה נגיד נקרא שקר עצמי. לדוגמה. כן, תמשיכי. אוקיי. אז נתת את הדוגמה של שדיברנו על החלום, ושאני חולמת את החלום, ושיש את השני אני. יש דברים שאני לא מתארת את זה, איך אני יכולה באמת לבדוק האם הם נכונים בכלל. מאוד פשוט. אוקיי, אז תמשיכי את השאלה. זאת השאלה. איך אני יכולה לבדוק את הדברים? מאוד פשוט, יש דברים שאני חושבת. אני יכולה, נגיד, לקחת אנשים, אני בודדת, לשים אותם, להמציא עוד איזושהי אמת, עם החוקים של אותה אמת. את שואלת. אני יכולה להמציא עוד אמת אחת, שאני יכולה לבוא ולהגיד, וואי, הנה זאת האמת, וזאת... אני אספר לך עוד סיפור. את רואה את החדר הזה? כן. אני אומר לך שיש עכשיו עוד חדר מקביל אלינו, שבו את יושבת בצד השני. נכון, זה שנייה, בסדר. שנייה. עכשיו, את אומרת, איך אני יכולה לבדוק אם זה אמת או לא אמת, נכון? איך אני יכולה לדעת, ויותר מזה, ואת לא יכולה לדעת מה קורה שם, הוא לא יכול לדעת מה קורה כאן. זאת אומרת, איך אני יכולה לבדוק את זה, נכון? מי אמר לך את זה? אולי יש. איך אני יכולה לדעת שיש עוד אחד? זה. התשובה היא פשוטה. תנסי לאמת את המידע שברשותך. יש בכל החיים שלך משהו אחד שאת חושבת שהוא אמת? אחד, משהו? כן, הרבה דברים, מספיק. אמת בתפיסה, פה אני שואלת שאלה, אמת בתפיסה שלי, אולי נשקיע את זה בעצמי. נכון, זו השאלה הבסיסית שאת צריכה לשאול אותה. פשוט תנסי לאמת את המידע שברשותך שלך, את האמת שלך. אני מספר לך שאם תאמתי את כל האמיתות שלך, בסוף תגיעי למסקנה שלי שיש פה עוד עולם שבו אני שבא בצד השני. בסדר? אני מסביר לך. אני אומר לך שיש עולם שבו את יושבת שם. יש עולם שבו את מבינה אותי, מיד. זאת אומרת, איך תוכיח לי, נכון? אז אני, תראה לי, אני, זאת אומרת, אני רוצה שתוכיח לי בוודאות שיש עוד עולם כזה. נגיד, איך אני יכולה לבדוק, איך הוא מקביל אליי, איך אני יכולה לבדוק מה קורה שם, איך אני יכולה לגשת לשם. מה שאתה אומר, איך אני יכולה לגשת לשכל השני. תשובה, את לא יכולה ישירות, זה כבר תוצאה. ההבנה הזאת שיש עוד עולם, נגיד, או שיש תפיסת מציאות שונה, זה כבר תוצאה. של מה? של תהליך שבו את מנסה לאמת עם א' וגם עם עין, לאמת משון עימות את הידיעות שלך. את אומרת, בוא נבדוק מה אני חושבת שזה אמת. אמת שאני ככה, אמת שאני ככה. אמת שאני את עצמי? כן, ברור. אז איך זה יתן לי את התשובה אם יש לו מקביל או לא? אז כרגע את לא מבינה. אני אסביר לך איך. מאוד פשוט. את תנסי לברר את האמת, אוקיי? ו... בסוף התהליך את תצטרכי להגיע למשהו מוחלט. ומהמוחלט הזה את יודע אם יש עולם מקביל או לא. אז זה מוחלט. אתה הבנת את התשובה, נכון? אני הבנתי. כי קודם הסברת את זה, אני אסביר לך עוד פעם. כרגע את לא מבינה איך מזה שאני אברר מה אני רוצה, איך אני אוכל לדעת אם יש עולם מקביל או לא, לדוגמה. אוקיי? ומה שאני אומר זה בסדר, אני מבין שאת לא מבינה. כלומר, איך הקשר? מה קשור הבנת הרצון של עצמי להבנת היקום המקבילים? או מה זה קשור? או הבנה מה לפני הזמן? מה זה קשור? כי אני מביא הרבה תיאוריות, אולי זה לא נכון. מי אומר? בסדר, נכון, נכון. אז אני מדבר על הדרך. כמו שהוא אמר לי קודם, מי אמר לי שאני אלוהים? אמרתי לו, תבדוק את הדרך הזאת, לך איתה עד הסוף. תראה שאני צודק. תאמתי את המידע שברשותך.
כאילו קחי את האמיתות, שאת קמה בבוקר יש אמיתות של לפיהם את חיה, שזה טוב, שזה רע, שזה אני רוצה, שזה אני לא רוצה, שזה צריך לעשות. זה אמיתי או לא? כן. כן, והתהליך הזה יעשה לך, ישנה לך את כל המנגנון, שאת תתחילי רגע, זה אמת או לא אמת, אמת או לא אמת? מה זה אמיתי לא אמיתי? אני חושב שאני מבין מה... זה שאלה אחרת. זה שאלה איך לזהות מה זה אמיתי, מה זה לא. זה שאלה אחרת. אבל התהליך הזה של ברור האמת על האמיתות שלך, הוא יביא אותך לכזאת הבנת מציאות, שאז תבין את הכל. איך לדוגמה? את לא הבנת? לא, לא שלא הבנתי, אבל... אז מה הבנת? אני אתן לך לדוגמה. אני רק רוצה שאני אבין את האמת שלי, מה באמת נכון, מה לא נכון, כאילו בלי שום קשר לתפיסה חיצונית מה העולם אומר, זה נכון, זה טוב, זה רע או לא רע, מתוך הבנה שלי, מבפנים. אז תדעי הכל. מה זה, את האמת? אז תדעי אם יש פה עוד יקום או אין פה עוד יקום. אז זה האמת. אבל איך אני נגיד יודע שיש פה עוד יקום, לדוגמה, איך אני יודע? כל שכל הוא תוצאה של משהו אחר, כל הבנה. היא מושתדת על הבנה אחרת. עכשיו, אם את תתבונני על המהות של כל הדברים, את תגלי את מה שדיברנו בהתחלה לדוגמה, על הנושא של הסופר פוזיציה, שמצד האמת, יש כל המקומות נמצאים באותו מקום, וכל הזמנים נמצאים נגיד באותו זמן. אבל אם נגיד תביני הבנה כזאת, אז אם אין את יכולה לגזור, שאם כל הדברים נמצאים כל הזמן, בכל מקום, אז זה אומר שיש אין סוף יקומים מקבילים, שאת רק נמצאת באחד מהם, לדוגמה. הנה, זה כבר תוצאה. כאילו, מה שאני אומר, זה תוצאה של הבנה אחרת. אני יודעת למדתי מה הקשר. אני אסביר לך סתם קשר לוגי. אם נגיד אני יכול להוכיח שפה יש כרגע אין סוף דברים, אז זה אומר שיש עכשיו אין סוף יקומים מקבילים אלינו. נכון? מה זה יקום מקביל? עוד מציאות, נכון? אז מה זה יקום מקביל? עוד מציאות מקבילה אלינו, נכון? כן, אבל אם אני יכול להוכיח לך שבכל מקום... אתה לא יכול להוכיח. שנייה, לא, אם אני יכול. אמרתי שאני יכול, אמרתי, אם, אני רק מסביר לך את הקשר הלוגי. אם בן אדם יבין, לדוגמה, שבכל מקום, בכל זמן, יש את סך כל האפשרויות. אוקיי. ושרק את חובה בכל מקום ובכל זמן משהו, אפשרות אחת מתוך סך כל האפשרויות. כמו שאמרנו בהתחלה, כרגע מאחורייך יש אין סוף דברים, וכשאת מסתכלת יש רק אפשרות אחת, לדוגמה. אם את מבינה שזה נכון, אז במילה זאת אומרת שיש אין סוף יקומים כל הזמן, שאת רק נמצאת באחד מהם בכל רגע. את עוברת בין היקומים. עכשיו, מה שאני בא להגיד לדוגמה, אני רק... מה? מה שאני בעצם בא להגיד... נכון? אה? אוקיי, מה שאני בעצם בא להגיד, שיש הבנה אחת שהיא שורשית לפני כל ההבנות. כאילו יש אמת אחת שלפי אפשר לבדוק את הכל. ואת צריכה למצוא את אותה אמת שלפי הבודקים את הכל. עכשיו, איך תמציא את אותה אמת? על ידי שתתחיל לחפש. רגע, זאת האמת הזאת? אני יכול, נגיד, קחי את כל הדברים שאת יודעת. אבל זה משהו שאני לא יכול לבדוק. אני מוגבלת, כאילו. אין לך את זה. למה מוגבלת? כלפי מה הייתי בדק אם זה אמת? אני אשאל אותו, אני אשאל אותו, אני אסתכל בספר ההוא, שם, אתה תגיד לי? אם היא הייתה פתוחה, אם היא במוחלטות, הייתה הודעת שאין לה נקודת מוחלטות, אז המוחלטות שלה הייתה האין מוחלטות. אתה הבנת? אני אמשיך איתה, אה? זה לא מסובך. אם היא הייתה פתוחה, שהיא לא פתוחה בשום דבר, זה גם נקרא שהיא פתוחה במשהו מוחלט. אבל היא לא פתוחה שהיא לא פתוחה בשום דבר. אבל איתך אני אמשיך, אתה הבנת? איתך, אה? זאת אומרת, אין לה את המוחלטות. לא, אבל היא לא במוחלטות יודעת שאין לה את המוחלטות. כי אם היא באמת הייתה בטוחה, הרובריקה בטוחה שאומרת אין לי מוחלטות, היא גם לא שואלת את השאלה. כי מהצד של אין מוחלטות גם אין שאלה בכלל. כי אם אין מוחלטות, אז אין שום שאלה. מה השאלה? ואם אין שום שאלה, אז הכל אפשרי. אז עוד פעם יש לנו אין סוף יקומים, נגיד, לדוגמה. בוא נמשיך איתך, את אומרת איך לבדוק. בוא, אתה עכשיו עורך. אה? משהו פתאום ש... ברור, ככה זה עובד. עכשיו שנייה. מה שאלת בעצם? מה את שואלת? איך לברר מה האמת? מאוד פשוט. וגם לך את התשובה. שאלת איך לברר מה האמת. קודם כל יש בתוכך מה זה אמת. אמת זה חוויה. מה זה אמת? כמו שאמרנו, חוויית זמן. אני חווה שזה קרה אתמול, ואני חווה שזה קורה עכשיו, ואני חווה שזה יקרה מחר. מה אתה יודע? זה רק תחושה. כל בן אדם בתוכו יש לו חוויה שזה אמת וזה שקר.
עכשיו אני אומר, תחפש את האמת האמיתית, תחפש משהו שהוא באמת אמיתי. עכשיו איך אתה מחפש את האמת האמיתית? לפי התחושה שלך, נכון? אמת ושקר זה תחושה, אני מרגיש שזה, אני מרגיש שזה שקר. עכשיו, מה שאני אומר, תשללי את כל הדברים שאת חושבת שהם לא אמת. אני אומר, תחפשי את הדבר שעליו את יכולה להישען, שבמין את יכולה לדעת הכל. כאילו שזה משהו אחד, שלפיו כל דבר שאת שואלת, הנה זה התשובה. כאילו שבמין את יכולה לגזור הכל. זה מה אני אומר עכשיו? לדוגמה. אתן דוגמה פשוטה. אני אתן לך דוגמה, נגיד. נגיד שיש לנו עכשיו, נגיד עכשיו אני שופך מים. נגיד, נשאל שאלה, באיזה מהירות המים יפלו לרצפה? אז יש לנו נקודת אחיזה, יש חוק פיזיקלי, שלפיו אתה יכול רק להכניס את הפרמטרים ומשם אתה תקבל מה שאתה רוצה. זה כאילו, אם אתה יודע את החוקיות של הכוח המשיכה, נגיד, אז אתה יכול לדעת תמיד, זה גודל כזה, זה, אז זה התשובה. תשנה, זה התשובה. כאילו, יש לך כאילו דבר, יש לך כאילו את החוק הראשון, את הבסיס שלפיו אתה, עכשיו, את צריכה, בן אדם רוצה להבין את העולם, אז הוא צריך למצוא משהו אחד, שעליו הוא יכול להתקדם. כי אם אתה לא בטוח בשום דבר, איך תעשה תיאוריות? אתה מתחיל לעשות, אני צריך, רוצה, אבל אתה לא בטוח בשום דבר, מה אתה צריך כל כך? לכן, דבר ראשון צריך לנסות למצוא את המוחלט. דבר שאת, באמת, דבר שאת בטוחה בו, שאת מוכנה, שאת כאילו מוכנה למענו להיכנס לאש, שמבינה כאילו משהו שהוא, שאין לך ספק לגביו. כדי שאת יכולה להיות רגועה שזה באמת אמת, שאת לא סתם ממציאה. זה מה שצריך לחפש. זה הבנת את הנקודה? עכשיו איך לחפש? אם הוא ברח, אז הוא לא היה אמת. לא, היה לי קטע כזה שלא עכשיו כרגע, אבל... בסדר, פתאום הרגשתי את ההרגשה, ופתאום... כי זה לא היה אמת, אם זה היה אמת, זה היה נשאר. אבל שנייה. אין, אבל... למרות שמה שאני אומר עכשיו זה סתירה. כי אם זה היה אמת, זה גם לא היה נעלם. אם אתה מגלה את זה אחר כך, אז זה גם לא אמת, כי זה אומר שיכול להיות אפשרות שהוא לא היה קודם. ולכן זה מה שאמרתי לך קודם, אתה בסוף תגלה שיש משהו שאתה כבר יודע אותו. כן. אתה קולט מה אני אומר, אתה תגלה שאתה כבר עכשיו נמצא בשכל הגדול. אתה כבר, אז תגיד כן, אבל אז אני לא יודע, אז אני, יש פה עכשיו איזו שאלה מהצד, כן, אבל אני יכול לא לדעת אותו. זה עוד פעם, אז זה סוג שנעלם. יש בזה הנה, עכשיו בכל מקרה, עכשיו איך מוצאים את המוחלט? על ידי תהליך הפוך, שאומרים מה לא מוחלט. האם זה שאני בטוחה בזה, האם זה אמת? האם אני יכולה לפי זה עכשיו את כל חיי לבנות על סמך הידיעה הזאת? לא, לא יכולה, זה לא מוחלט. אוקיי, מה מוחלט? זה שאני קיימת, זה מוחלט? לא יודעת, בוא נבדוק, נתחיל לבדוק. זה שאני רוצה את זה, זה מוחלט לי? אדם נגיד קם בבוקר לעבוד, כי הוא בטוח שהוא רוצה משהו מסוים. עכשיו, אבל אם הוא לא בטוח שהוא רוצה את זה, אז הוא סתם טיפש. כי הוא מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, הוא בכלל לא בטוח שהוא רוצה את זה. אתה מסכים איתי? כן. יפה, לכן מה זה אומר? מה? אני חווה את זה הרבה. ברור, ברור. שזה מה שאמרת קודם, דומה לזה. מה שאני אומר, שבן אדם שעד שהוא לא בטוח מה הוא רוצה, אז מה אתה רץ? נגיד, אתה רעב תאכל, בסדר, אבל מה אתה כאילו רץ לאיפה שהוא צריך להשיג, להספיק, להגיע, כאילו, מה אתה... לאיפה? מה? מי? מה התכלית? אולי יש תכלית הפוכה, אולי בכלל אתה צריך לא להספיק, כאילו מה אתה יודע? הדרך היחידה לצאת מהספקות זה לידי שאתה מגיע לידיעה של מוחלט. ואיך אתה מגיע לידיעה של מוחלט? אתה פשוט עם הלב שלך שיודע האמת שקר. כי בסוף, כשהיש ואין הם אחד, גם אין אמת שקר. אם היש ואין הם אחד, גם אין אמת שקר בכלל. אז גם החוויה של אמת שקר גם היא חוויה מזויפת. כמו חווה שלה לפני אחרי, החווה שלה פה ושם. לא, החווה של האמת שגם זה, כי אם יש ואין זה אחד, אז אין זמן, אין מקום, אין אמת, אין שקר, אין זה. אבל שנייה, לפי החוויה של האמת שקר, תנסי לשלול את הדברים שהם לא מספיק יציבים בעינייך. לדוגמה, חשיבה שאומרת לי שאני זה וזה, היא לא מספיק, אני לא יכולה לבנות עליה, אני צריכה למצוא משהו יותר חזק. ותשללי את כל השקרים, ובסוף מה שישר זה האמת. חשבון נפש כזה. כן, כן, אבל את הבנת את התהליך? הבנתי את התהליך. אז תסבירי. אבל עדיין יכול להיות מצב שאני אשקר את עצמי, כאילו. נכון, זה נכון, נכון, נכון. רגע, לא, אנחנו עכשיו מדברים על הדרך. מה הבנת מהדרך? מה שהבנתי מהדרך, זה שאני צריכה לבדוק את הדברים, כאילו, מה באמת מוחלט. את יכולה דרך אגב, את יכולה. כי יש גם שדברים שאני חושבת שאני רוצה, ואני באמת לא רוצה אותם.
או שהוא רוצה בכלל הפוך, ורק משומר שאת רוצה, בגלל משהו מסוים, לדוגמה. כן, אני לא מספיק אולי מתעמקת בו. אוקיי, תמשיכי, תמשיכי. כן, זה דוגמה. נכון, דוגמה. הלוגיקה הייתה, תשללי את מה שלא מספיק אמת, ומה שישאר זה האמת. אבל התחלת למצוא קודם כל נקודה שהיא בטוחה. לא, זה הרצון. אנחנו רוצים למצוא נקודה... זה התכלית, זה מטרת התהליך. מטרת התהליך זה להגיע למוחלט שלפיו אתה יכול... אתה בן אדם כאילו סובל מספיק לפעמים, אז הוא אומר, אני חייב להבין. אבל כדי להבין, אתה חייב להישאר לך משהו שאתה יכול להיות בטוח בו. אם אין לך שום דבר שאתה בטוח בו, איך תבין? איך אני מגדיל את הרצון בין סבול? רגע. למה זה כזה מוכר? למה אתה לא אומר... לא, אדם אומר, אני רואה כוח. רגע, שנייה, אתה הבנת, אנחנו... לחפש משהו שהוא מוחלט. קודם כל, שידע מה הוא מחפש. טוב. זאת אומרת, איך לחפש? אתה בטוח בגבר, אני בטוח שאני רואה את מה שאני רואה. אוקיי, אתה מוכן על זה עכשיו את כל החיים שלך להמר, על זה שיש פה כוס. בוודאי. את כל גורלך הנצחי, האינסופי, העושר שלך, אתה מוכן להמר על הידיעה שיש פה כוס? כן, כן. הרי אתה יודע שהידיעה שיש פה כוס היא ידיעה תלויה. היא תלויה בחושים, תלויה בחוויה, תלויה בהרבה דברים. האם אתה באמת מוכן להישען עליה? את כל עולמך להישען על המדמה שלך? על החוויה שלך? לא מדמה. כי אתה קודם ששאלת אותך אמרת שזה לא מוחלט. אתה תלית על זה שזה בתלוי בחושים. לא, אני חווה את זה בלי חושים. רגע, אבל לפני כן, בשנייה, הלוגיקה הפשוטה, תשללי את זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, מה שישאר זה מה שאת רוצה. אני רוצה להוסיף עוד משפט, שבן אדם עושה את התהליך הזה, זה הרבה פעמים הוא חווה תסכול. הוא חווה שהוא לא מתקדם. מה זאת אומרת חווה שהוא לא מתקדם? כי הוא מנסה להגיע למשהו מוחלט. והוא לא מצליח להגיע אליו. כי הוא מחפש וזה לא מוחלט, וזה לא מוחלט, וזה לא מוחלט. או נגיד לדוגמה, בן אדם מנסה להבין משהו, והוא לא מצליח להבין. וזה גם הוא מתוסכל. שנייה. אבל מה שקורה שם בתהליך, כשבן אדם מנסה להבין והוא לא מבין, או שהוא מנסה להגיע למוחלט ולא מגיע, הוא כן מתקדם. כי ההתקדמות זה על ידי שלילת כל הדימויים השקריים. כמו שיש בברוס לי נגיד, יש שם סרט. לא, שנייה. התחלתי, סיימתי. אבל יש שם סצנה שמישהו תוקף אותו, והוא בתוך חדר של מראות. כן. נכון? ואז הוא לא יודע, עכשיו הוא רואה שמישהו תוקף אותו, ויש מלא מראות, והוא לא יודע איפה לתקוף. כאילו, כי מכל הצדדים הוא מותקף, איפה תתקוף. אז מה שהוא עושה, אז הוא נזכר, הוא אומר, טוב, בוא נתחיל לתת מכה אחד-אחד, מה שישר, זה האמיתי. למינציה שלי. כן, אז הוא מתחיל לנפץ את כל הזכוכיות, ואז בסוף מה שלא מתנפץ זה האויב שלך. זאת אומרת שהוא כן בתהליך של התקדמות, שאתה מחפש את המוחלט ואתה לא מוצא אותו, לא שאתה באמת לא מוצא אותו, אתה מוצא עוד אפשרויות שהן לא האמת. אתה כן מתקדם, כי אתה מתחיל לצמצם אפשרויות. כשבן אדם אומר, אני מנסה להבין ולא מבין, אבל הוא מתייאש, למה הוא לא מבין? מה זה נקרא לא להבין? לא להבין פירושו, לנסות עוד דברים בתוך המוח שלך ולראות שהם לא האמת. אז אתה כן מתקרב להבנה. כאילו, במהלך החודש הזה שניסית להבין ולא הבנת, אתה בעצם הבנת על אלפי דברים שהם לא האמת. זה מלא הבנות. אתה לאט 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 מתקרב לאמת, כאילו אתה כל פעם מבין, זה לא האמת, וזה לא הפירוש הנכון, וזה לא הפירוש הנכון, וזה לא... עד שאתה מגיע לאמת. אני מרגיש בפונקציה של הרצון. אתה רוצה אתה? הוא? סדר, כן, דבר. עכשיו פה, עכשיו עכשיו, לא בסדר. אז על הכלי. אבל, של הפרוטוקול, נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. אנחנו, כן, בחרו. התחושה שלי ש... שזה תלוי ב... אני מרגיש שזה פונקציה של הגילוי של האמת, זה פונקציה של הרצון שלנו. נכון, מה שקראת בטקסט. קראת? עוד לא הגעת לתת לזה? לא, קראתי זה, אבל אמר לך, הבנתי כאילו שבאמת בשביל להגיע, להרגיש אינסוף, אתה צריך רצון אינסוף. או רצון מאוד עז לפחות, עזוב אינסוף. רצון מאוד עז, השתוקקות מאוד עזה. ולפעמים אני אומר לעצמי, וואלה, אני מרגיש טוב, יאללה, שעבר לה איזה חר, קצת שני, שזה רק זה נותן, כאילו, אני מרגיש שרק הרע הוא זה שמביא לך את הרצון הזה. כי אם טוב, בסוף. דרך אגב, אם אתה יודע את זה, אז אתה מקבל את הרע בברכה. כן, כבר יותר טוב אני מקווה. אתה יודע, זה כבר גדול. כבר התקדמות, כן. כן, אם אתה מבין שזה לא תפקידו להמלל אותך, אלא תפקידו רק... לא, אני מגיע, שאתה לא בפרופי. בסדר, בסדר. שאני הכי אומלל, ככה אני נכנס... אז אתה רוצה לדעת איך לעשות לעצמך יותר רע? לא. למה לא?
אני רוצה לדעת איך אני יכול לעשות את בלירה. אתה צריך, מה אתה רוצה בסוף להשיג? את האמת. זה מה שאתה צריך לעשות. זה לא נכון. בדרך יהיה לך רע. בסדר. מה אתה רוצה שיהיה לך בסוף? מה אתה רוצה בסוף? אני רוצה את הכל. שיהיה לך טוב. יהיה לי טוב, אבל... הכי טוב. הכי טוב. מהיום אתה מציב לעצמך מטרה שאתה רוצה הכי טוב. עכשיו, בשלב כלשהו אתה תבין שהכי טוב זה תלוי בשכל שלך. בתפיסה שלך את המציאות ולא במציאות עצמה. נכון? זה אתה מבין? מה הבנת את זה בין? אתה מה המטרה שאתה מציב לעצמך? הכי טוב בלי תלות בשום דבר. לא, אל תגדיר. הכי טוב, נקודה. זה אפיון כבר. אוקיי. כן. הכי טוב. אוקיי. אוקיי, מה הבנת, מה אמרתי אחר כך? אמרת לי שזה... מהר מאוד אתה תבין ש... שזה תמיד בתפיסה של איתה מציאות, ולא במה אני מקבל או לא מקבל אותי. נכון, ואז מה יקרה בעקבות זה, כדי להרגיש הכי טוב מה אתה תעשה בעצם? יפה, אז קודם כל הבנו שאם אתה רוצה להרגיש הכי טוב, זאת אומרת, אתה חייב לשאול את עצמך, מה אני צריך להרגיש, לחשוב, לא, מה אני צריך לעשות כדי שאני ארגיש הכי טוב, בטוחי מה אני צריך לעשות. אוקיי. אז תעשה. או הפוך. מה? תסביר. עוד דרך הלאה. מה? זאת אומרת, אמרנו על ה... אתה הצבת מטרה. אני רוצה להרגיש, עזוב אותך, אתה לא רוצה את האמת, לא אכפת לך זה, אתה רוצה להרגיש הכי טוב. לא, אני לא רוצה להבין. שזה האמת, איך... תהיה אמיתי, תגיד לא רוצה את האמת, רוצה את הכי טוב. לא, זה האמת, אני מרגיש הכי אמיתי בקטע הזה, אני רוצה טוב, בלי, לא רוצה, האמת לא מעניין. סבבה, אני בעד לך, מה אכפת לך מה האמת. אבל תגיד את המשפט הזה עוד פעם. האמת לא מעניינת אותך. מה שאני אומר לך, שיהיה לך טוב. עכשיו, נראה אותך מביא... עכשיו, יש משהו, נגיד, שלא מספיק טוב לך דוגמה? נגיד, פחד או משהו? כן. מה מפחיד אותך, נגיד? סתם משהו, אתה... תראה, כל אחד החשבון. אה? לא בטוח, זה מפחיד אותו, אולי זה מפחיד אותו. מה שמפחיד אותי באמת... בוא, בפשיטות, יש משהו שאתה לא רוצה שיקרה. כן, זה אומר, זה מפחיד אותך. נכון. מה אתה לא רוצה שיקרה? אני יודע שה... או מה אתה מעדיף שלא יקרה? שאנשים... שהתקרה לא תיפול עליך נגיד. כן. זאת אומרת, אתה מפחד שהיא תיפול עליך. כן. עכשיו, אתה אמרת, אני רוצה להרגיש טוב, ולא אכפת לי מה האמת, נכון? נכון. זאת האמת שלך? ביחס למה שאתה מבין. כן. תצמד אליה. עכשיו, תגיד לי איך באמצעות האמירה שאומרת, אני רוצה להרגיש טוב ולא אכפת לי מה האמת, איך באמצעות האמירה הזו, ואיך באמצעות הקונספט הזה, אתה מנטרל את הפחד שלך מזה שיקרה לך משהו רע. נגיד שתקרא תיפול אליך, איך אתה מנטרל את הפחד? זה לא מורכב כל כך. טוב, אני אעשה לכם הפוך. אתם יודעים למה בן אדם שורה בחיים? הוא פשוט יכול להגיד, אני גם אם תקרא תיפול אליי, הוא יבחר להרגיש טוב. אבל זה בהנחה שהוא בוחר אם להרגיש טוב או לא. אבל אם כן, אז שתקרא תיפול, הוא מרגיש טוב, מה זה פשוט? בן אדם סובל בחיים רק כי הוא הולך אחרי... לא. לא. רק כי הוא מחפש את האמת. בן אדם סובל בחיים רק כי הוא מחפש את האמת. כי אכפת לו מה האמת. אז כשהוא מפסיק לסבול, אתה משקר. שנייה. לא. שנייה רגע. ואני משקר. באמת? שוב בעיה עם זה. שנייה, תקשיבי. אני הפחידה אותי. אז טוב עוד. אז כל מה שהיא אמרה זה אמת ואת מפחדת בצדק. ועכשיו נמשיך. בן אדם סובל רק כי הוא הולך אחרי האמת. וכמובן שהוא משקר את עצמו. כי כשאתה אומר, אני רוצה רק את הטוב ולא אכפת לי מה האמת, אתה משקר כי מאוד אכפת לך מה האמת. אם לא היה אכפת לך מה האמת, לא היית מפחד משום דבר. אתה בשנייה מעלים את הקיר, בשנייה מעלים את הפחדים, בשנייה מעלים את הכל. אם הייתי חווה את זה בכל... תתרכז טוב טוב. אתה מפחד מהקיר שיפול עליך תקרה? נגיד. כן. אין מה עליך תקרה. אל תפחד. שחרר אותך מהפחד? כן. לא, לא שחרר אותך בשלמות. ממה אתה מפחד? תן דוגמה למשהו שאתה מפחד. אני יודע שאנשים, משפחה, ימותו כבר כאלה. אני עכשיו אומר לך... הם לעולם לא ימותו. השתחרר לך הפחד? כן. אז הנה פתרנו. אוקיי, בוא נעבור. בוא נעבור דבר דבר, וזהו. כן, מה עוד מפחיד אותך? באמת השתחרר לך לגמרי? שנייה רגע. השתחרר לך לגמרי? אבל לא, בעצם שזה... אז תגיד לי מה, אתה משקר את עצמך? תגיד לא שחרר את הפחד. לא שחרר, סליחה.
בכלל לא הייתי כאילו... מה? האמנתי לך. אז עוד פעם. עוד פעם. כן. מה מפחיד אותך? שאלה אמות רגיד משפחה, נכון? כן. עכשיו, אתה אמרת, הגדרת, שחשוב לך להרגיש טוב ולא אכפת לך מה האמת, נכון? נכון. אז אני אומר לך, המשפחה שלך אף פעם לא תמות. זה משחרר לך את הפחד? לא. לא, למה לא? כי זה לא האמת. אבל אמרת שלא אכפת לך מה האמת. תחליט, אתה אכפת לך מה האמת? אם אתה באמת חש... אם אתה באמת אגואיסט שלא אכפת לך מה האמת, תגיד עזוב, אני מעכשיו מחליט שמבחינתי גם אם אני אמות לו, אני אגיד שהם לא מתו, וזהו. לא, אבל לא יכול, אבל זה לא האמת, זה לא נעים לי. אז מגיע לך לסבול, כי אתה הולך אחרי האמת. עכשיו אני אסביר לכם, אני אחדד לכם. האמת שאנחנו מדברים עליה, היא אמת שנגזרת מיש ואין, שהיא שקר. אם היית הולך אחרי האמת האמיתית, שיש ואין זה אחד, אז לא היית סובל. אבל בן אדם משקר, אומר, לא, יש ואין זה שני דברים שונים. אז הוא אומר, האמת היא שזה מת, שזה חי, שזה... אתה סובל, כי אתה הולך אחרי האמת השקרית. אחרי האמת שאומרת שהיש ואין זה שתי ישויות נפרדות. כן. אל תסביר. יש אמת ויש שקר. אבל האמת שאני חושב שהיא אמת היא לא באמת אמת. בגלל שהיא עדיין תחומה בין שני האמת והשקר. ולכן האמת שאני חושב שהיא אמת, היא בעצם גם כן סוג של שקר. כי האמת... אתה מסביר נחמד, אבל תגיד מה שאני דיברתי על היש ועל אין. לא סתם הסברתי, יש בזה שכל. לא הבנתי. אז אני אסביר עוד פעם. האמת האמיתית במרכאות המוחלט זה ששום דבר נגיד לא מוחלט, ואז אם שום דבר לא מוחלט אז יש ואין הם אחד. בסדר? כי אתה לא יכול להבדיל בין יש לאין. כי להגיד בין יש לאין זה הגדרה, ואם שום דבר לא מוחלט אז אין הגדרה של יש ואין. אוקיי. בקצה האחרון של האמת, היש ואין מתחברים אצלך. נכון. אם היית נצמד לאמת הזאת, שיש ואין זה אחד, לא היית מעז להגיד שזה אמת וזה שקר על שום דבר, אז לא היית יכול לסבול משום דבר. אני לא נצמד אליי, זה היה לא שם. אני לא אמרתי שאתה נצמד, אני רק מסביר. עכשיו, מה שקורה אצלך, אתה סובל כי אתה הולך אחרי האמת. אחרי האמת שקרית. הבנתי. כשאתה אומר, זה אמת וזה שקר, אתה מתכוון לומר, על בסיס השקר שאני משקר את עצמי, ואומר שזה יש וזה אין, על בסיס זה, זה אמת וזה שקר. ואז אתה הולך על האמת שהיא כולה מושתתת על שקר בכלל. הבנתי. תסביר. ולכן מי שהולך אחרי האמת סובל. כי מי שהולך אחרי האמת השקרית... אחרי האמת השקרית, כי תסביר, אבל תסביר את העניין. יש אמת שקרית. יש את ה... ברגע שאנחנו מדברים גם בכלל השפה, זה כבר תמיד בדיכוטומיה. יש את השקר ויש את האמת. על מה מבוססת ההפרדה בין שקר לאמת? על מה מבוססת? על ההפרדה שבין... יש לאין, טוב, רע, כל הדברים האלה? לא, שבין יש לאין. טוב, רע זה אחרי היש ואין. אוקיי. אם זה יש זה אין, אז זה טוב, זה רע נגיד. מה נגיד שמישהו יכול לחלות זה לא האמת? מה? מישהו שיכול לחלות. אם יש הבדל, אם אין הבדל בין יש לאין, אז אין הבדל בין יש מחלה, אין מחלה, אין הבדל בין זמנים, אין הבדל בין מקומות, אין הבדל בין צורות. בסדר. אתה אומר שיש הבדל. ולכן, האמת היא שזה חולה וזה בריא. ובגלל שמאוד אכפת לך מה האמת, אז אתה לא יכול להגיד הוא לא חולה, כי הוא חולה. נכון. נכון, לכן אתה סובל, כי אתה הולך אחרי האמת. ששקרי. אבל זה לא יהיה אמת. היא אמת, בסדר, שנייה. כל כך שתבין שאתה סובל כי אתה הולך אחרי האמת. למה אני סובל? זה האמת, אני לא סובל. אני יודע את זה. אתה מפחד ממשהו? כן, אני מפחד להגיד משהו מה אמר, אין לי בעיה, אני זורם אותו דוגמה. אתה מפחד ממשהו עכשיו. אם, עכשיו אתה מפחד רק כי אתה הולך אחרי האמת. ואתה מבין? לא. אני מבין. את מפחדת ממשהו? לא, מה זה משנה, כן. מה זה, מה זה משנה? רוצה לתת לך דוגמה. לא. משנה, מפחדת משהו? תדריק. תמציא, נו, את לא מפחדת מכלום, בסדר? אני פחדתי עם דבר אחד. בואי נדבר, מישהו, את מכירה מישהו שמפחד ממשהו? כן. יפה, מה הוא מפחד? שאלתי דוגמא את השיטות. כן, ממה? שמה יקרה לו דוגמה? מעצמו. שישתגע. שישתגע, עכשיו. מה? עכשיו, אני טוען שכל פחד נובע מכך שהאדם הולך אחרי האמת. האמת האמיתית? לא, אחרי האמת, באופן יחסי אליו, הוא הולך אחרי האמת. זה עובדה, זה לא אמת. לא, אני אפשר להסביר את זה. זה עובדה. מה עובדה? מישהו יכול לומר, זה עובדה, אבל זה אמת. למה אתה מצמיד תמיד האמת? אל תסתבך, אתה מפחד שהמשפחה שלך לא תמות. כן. אז אני אומר לך, תשקר ותגיד, עכשיו, אם היית שקרן אמיתי, היית משקר, אומר לעצמך, עזוב, הם לא יכולים למות, ואז לא היית יכול לפחד מזה, נכון? נכון. זאת אומרת, שלמה אתה מפחד? כי אתה לא שקרן. נכון. זאת אומרת, שאתה מפחד, כי אתה איש אמת. בסדר. אז זה מה שאמרתי. מה אני לא ברור? לא, ברור.
ולא, אבל הוא אמר... שנייה, אבל הוא אמר שהוא אכפת לו רק שיהיה לטוב, לא אכפת לו מה האמת. אז אם לא אכפת לך מה האמת, אז עזוב, שחרר את האמת, מה אכפת לך מה האמת? נגיד לך, נגיד עכשיו רודפים אחריך להרוג אותך, תגיד לא רודפים אחריי. אני אגיד לך משהו לגבי העניין הזה. זה שאמרתי שלא אכפת לי מהאמת, אמרתי בכלל על דבר, עכשיו אני מבין שלא אכפת לי מהאמת, זה לא אכפת לי משהו שבכלל לא יודע מה הוא. לא, באופן יחסי לתחושה שלי. באופן יחסי לתחושה שלי, עכשיו שאני מבין. דרך אגב, אם לא אכפת לך מה האמת, אז תגיד לעצמך שאתה מרגיש טוב ושלמות וזהו. לא, אבל זה לא האמת. אז אכפת לך מה האמת. אכפת לי מה האמת, אבל האמת שאני אומר אותה עכשיו זה לא האמת שאתה מדבר עליה. האמת שאתה מדבר עליה. לא, ברור, באופן יחסי אליך, שאתה אומר, אני רוצה רק מה טוב, אבל לא אכפת לי מה האמת. אם לא אכפת לך מה האמת, אז תגיד שטוב לך וזהו. אבל אני מבין שמה שהאמת עכשיו, שאני אומר האמת עכשיו, בכלל כאילו שקר. כל פעם אתה אמר, אל תגיד שקר, תגיד שאני לא בטוח. לא בטוח שזה לא אמת, ולא בטוח שזה שקר. כן, לא, אבל אל תגיד שזה שקר, כי אמרתי לך קודם, להגיד שזה שקר זה כמו להגיד שזה אמת. אם אתה אומר משהו במוחלטות זה גם שקר, גם להגיד, גיליתי שזה שקר, זה גם שקר. אז אני לא בטוח לגבי העניין, זה אוקיי. אתה תתרכז טוב טוב, זה היה קודם. תתרכז. הבנתי, הבנתי למה, כי אם אני מחליט את זה משהו, זה תוקע אותי. כי אם אתה אומר, כן, גיליתי שזה שקר, גם זה עצמו שקר, כי אתה לא יודע מה המוחלט שלפי החלטת שזה שקר. נכון, נכון, נכון. אוקיי, אז בוא נמשיך. אז מה אתה רוצה? להרגיש טוב? מה אתה רוצה? מה אתה מחפש? להרגיש טוב. ומה עם האמת? מה נעשית? אתה צריך את חכם את זה. אני לא בטוח לגבי האמת. תראה, יש פתרון פשוט. אתה יכול פשוט להחליט. זה two for one. שנייה, שנייה. אתה פשוט יכול להחליט. עכשיו, אנחנו נגיד, אני רוצה להרגיש טוב באמת, שגם מצד האמת אני מרגיש טוב. שנייה, אתה יכול פשוט להחליט שלא אכפת לך מה האמת. אם ברגע שנייה, אם אתה באמת תשחרר את האמת, ואת לא אכפת לך, מה אכפת לך מהאמת? מה זה לך? תשקר, רק תשקר. שנייה. זאת אומרת שאתה חולה במחלת חיפוש האמת. נכון. עכשיו השאלה זה איך מוצאים איזה תרופה. נכון? עכשיו, אז או שננסה, עכשיו יש שתי אפשרות, או שנלמד לך לשקר, אתה תגיד מה בא לך, או שנסביר לך מה האמת, ואז לא תחפש אותה. כאילו הוא צריך איכשהו לראות מה עושים פה בעניין הזה. בוא נגיד ככה, בוא נגיד יש לך אילוצים, יש אתה מערכת עם אילוצים. כן. אילוץ ראשון אני רוצה להרגיש טוב, אילוץ שני אכפת לי מה האמת. נכון? כן. מסקנה, זה האילוצים שלך. מסקנה, תנסה להרגיש טוב באמת, תנסה להביא את עצמך לטוב כזה שגם האמת תסכים איתו. לא מורכב. זה את האמת אבל, אני לא יודע מה יהיה. שאתה מהצד שלך תחשוב שזה אמת, שאתה תחשוב שזה נכון. אבל אני מרגיש שאני משקר לעצמי. עוד פעם, תקשיב, אתה בן אדם שיש לו שני רצונות. כן. אחד, להרגיש טוב, שתיים, שזה יהיה באמת. עכשיו, מסקנה, הדרך, או שתיפטר מהרצון להרגיש טוב, או שתרגיש טוב, או שתיפטר מהרצון לגלות את האמת וכו' וכו', או שפשוט תנסה למצוא דרך שגם תרגיש טוב ושזה גם יהיה באמת. ואז לא צריך לשקר, להגיד שאני מרגיש טוב בשקר. אתה מבין אותי? כן, אבל לא בדרך עושים את זה. אז אתה יודע למה אתה לא בדרך עושים את זה? כי אתה קופץ. לא איך עושים את זה? חכה. אני מדבר ברצינות. שלב, שלב. הבנתי. שלב, שלב. לא נקפוץ איך. מה אכפת לך איך? לאט, לאט. חכה. זה טוב שאתה קופץ, אבל קודם כל תבין את הבסיס. אוקיי. מה הבנת? הבנתי שאני רוצה טוב, ופלוס רוצה את האמת. אז אפשר. אתה, התודעה שלך נדפקה עם שני רצונות. אחד, שאתה רוצה שיהיה לך טוב, שלא ברור מה זה בכלל, כאילו שמה שטוב אתה יודע. הרוצה שיהיה לי טוב, ומה זה טוב, מה, אין מושג, אוקיי, ואני גם רוצה שזה יהיה באמת. מה זה אומר? אוקיי, שני אילוצים. יש לי שני רצונות. אילוצים, לא קשור לרצונות. אילוצים, שתי חוקים שפועלים עליך. אחד, שאתה לא מסוגל לשקר לגמרי, ואחד, שאתה גם רוצה להרגיש טוב. כן, זה סותר רצון דווקא. נגיד, נניח, נו, לא משנה, בוא נזרום. זה ההגדרה, אוקיי. אז אמרנו שאם יש לי רצון שלי טוב, רצון ולגלות את האמת. זאת אומרת, במילים אחרות, שאתה רוצה להרגיש טוב באמת. כן. אוקיי. אז מה הפתרון המתבקש? מה אתה אמור לחפש? או... להרגיש טוב באמת. כן. ואיך מרגיש, איך אתה יכול לחפש להרגיש טוב באמת? על זה שאתה שואל את עצמך, מה לפי האמת שלי נקרא טוב? זה לא מורכב. אתה אומר, אני חשוב לי מה האמת. אני חשוב לי מה האמת. אני רוצה להרגיש טוב,
ואני לא יכול לברוח, אני לא יכול להגיד לעצמי, טוב, תרגיש טוב, אבל זה לא באמת, כי אני חייב שהאמת אסכים עם זה. אז מה עושים? אתה שואל את עצמך, שלום, זה, אני רוצה להבין מה זה לפי האמת שלי, מה אני מבין שזה טוב. מהו אותו דבר? שאם יהיה לי אותו, אז האמת, תגיד לי, כן, אתה באמת מרגיש טוב, אז אני באמת ארגיש טוב. זה שאתה צריך להתבונן לתוכך, ואני שואל את עצמך, מהו אותו דבר שאם יהיה לי אותו, אז אני באמת יהיה מרוצה ממנו. מה זה הדבר הזה? אולי אין כזה דבר, אבל אתה מבין מה לחפש? כן, תסביר. כשהגעתי מתוך הדברים האלה, שבעצם הדרך שלי להרגיש טוב זה לחפש איזה משהו אמיתי בתוכי. והדבר שאני צריך לשאול, מה זה הדבר האמיתי הזה שאני מחפש בשביל להרגיש טוב? לא. לא, אז יאללה, שמישהו, לא, לא, זה נחמד מה שאתה אומר, הכל נכון, אבל לא מה שאמרתי. נו, אתה תסביר, מה מסובך, נו? לא, יש לו שני מחייבים, הוא רוצה גם לטוב, גם לדעה שזה אמת. דהיינו שיש מחייב אחד שהוא רוצה ש... שהוא רוצה שזה יהיה טוב באמת. נכון. ושיחפש, מה... עבור האמת שלו זה טוב. כן, כן. אתה הבנת? תסביר, אז עוד פעם. שחשתם... זה לא מורכב. לא, לא, אני חושב קצת... סדר, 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 הדברים ברורים, נו? שתי רצונות, אתם חייבים שזה רצון לטוב וטוב באמת, אז זה רצון לטוב באמת, אתם צמצמנו את זה. ואז אני רוצה לשאול את עצמי, מה באמת יעשה לי משהו שהוא יעשה לי גם כן טוב, וגם שהוא יהיה אמיתי, מבחינתי. שזה אותו נכון, מהו אותו דבר, שאם יהיה לי אותו, אז הרגש הפנימי שלי לא יגיד לי שזה שקר. כן, זה הבעיה. שזה אומר שמה אתה עכשיו אמור לעשות? להתחיל לברר מה עושה לי טוב ומה הוא אותו דבר, שאם יהיה לי אותו אני באמת ארגיש טוב. הבנו? כן, הלאה, שאלה. אתה רוצה להמשיך? מי שרוצה שימשיך. לי יש שאלה. כן. דיברנו היום... אני קודם, דרך אגב, בסאונד, אני קודם שמעתי אותך משם. איך הגעת לכאן? כן, אז אנחנו ביקום המקביל, עברת לשם. נכון. כן. מקודם דיברנו... זה מוזר כזה. שמעת אותו מכאן. שם מכאן, זה מוזר. זה פוזיציה אחרת. דיברנו על זה שכל רגע ורגע נברא כשל עצמו. ואחרי זה... עם החוויה של המשכיות. כן, עם החוויה של המשכיות. כן. ואז פתאום אמרנו, בואו נתחיל להתאמץ במרכאות, לחפש מה האמת בשבילי, לשאול, לעשות תהליך, להבין. מה כל זה קשור לזה שאני באמת אבין? זה לא קשור באיזשהו אופן. נו, מה אתה נותן את התשובה? את תסביר את השאלה עוד פעם. השאלה היא, יש שני דברים... כי קודם עניתי לך את התשובה. נו, זה תמיד אנחנו עונים את זה, את הפרול ממשלתות, זה בסדר. בסוף אתה תבין את עצמך ואז תבין גם את התשובה. כן, תשאל את השאלה עוד פעם, ואתה תראה שגם עניתי לך אותה. היום אפילו. לפחות ענינו אותה, שמעת, עניתי לך את זה פעם קודמת. כן, נכון, אבל כל רגע, נניח עכשיו... אתה שואל אם כל רגע זה אחד חדש, אז למה שנעשה פעולה תכליתית כגון חיפוש האמת? נכון. למה עניתי? נכון, השאלה ברורה? אה? מה השאלה פה? כן, צריך... בסדר, אל תלחץ. הוא אומר בעצם, שאם אין את חוק הסיבתיות, אז למה בכלל שנעשה משהו? נכון, זה מה שאתה שואל, נכון? ומה התשובה? שהאמת היא בשבילי, לא, התשובה היא פשוטה, יש בתוכך שניים. שני ערוצים, אחד חושב שהכל אין סיבתיות, ואז הוא גם לא שואל שום שאלה, ואחד אחר ששואל, אז הוא ששואל, אני אומר לו, תקשיב, מה בא לך? אתה צריך להתחבר להוא שאומר שלא צריך להתאמץ. זאת אומרת, איך אני אתחבר להוא שאומר שלא צריך להתאמץ? זאת אומרת, שאלת שאלה. אם תשאל את השאלה, אז תצליח להביא את ההוא שמתאמץ להוא שלא מתאמץ. תסביר. לשאול את השאלה. עוד פעם, יש בתוכך, אתה כמו כולם סובל מפיצול אישיות, אפילו של יותר משתיים. בסדר, זה הרבה מאוד. אה? בדיוק המתורה. כן, הרבה מאוד, ובו זמנית וגם מתערבבים אצלך. כאילו, הוא פיצול, עוד לפחות פעם ופה, פעם פה. אתה כאילו גם בו זמנית ומתערבב, ההוא מדבר בשם ההוא, הוא בשם ההוא, אוקיי? עכשיו זה עובד ככה. יש בתוכך תודעה אחת, שמבחינתה אין סיבתיות.
והיא גם לא שואלת שום שאלה. היא לא מחפשת את האמת, לא אכפת לה מה האמת. אולי כן, אבל זה תודעה כלשהי. עכשיו, בוא נגיד, יכול להיות שהתודעה של הסיבתיות כן שואלת ומחפשת את האמת. אבל יש בתוכך מספיק תודעות שאחת מהן חושבת שבתודעה של סיבתיות לא מחפשים את האמת. נכון? נכון. יכול להיות שבתודעה של סיבתיות כן מחפשים את האמת. אבל אתה מצד השאלה שלך, אם ניקח את השאלה ונשאל מאיזה שכל שאלו את השאלה, מאיזה תפיסת מציאות, אנחנו נגלה שהשאלה עצמה מבוססת על תפיסת מציאות אחת שאומרת שבסיבתיות אין שאלות, ותפיסת מציאות אחרת ששואלת אותי שאלות. עכשיו, אתה שואל את השאלה כאילו משתי ישויות. כאילו, אם אתה, כשאתה שואל את השאלה, היית מתחבר למקום שבו כשאין סיבתיות אין שאלות, אז לא היית שואל אותי עכשיו את השאלה הזאת הספציפית. אבל אתה כן שואל אותי שאלה. זאת אומרת שאתה בתוכך לא שלם עם המחשבה שאומרת שאין סיבתיות, ואז ממילא אין שאלות לפי התפיסה שלך, כולן דווקא יש. לכן אתה שואל. אז אני עונה לחלק ששואל. מה אני עונה לו? אני אומר לו, בהנחה שמה שאתה אומר זה נכון, וכשאין סיבתיות, אין שאלות, אז אני אסביר לך איך לקחת את החלק הזה שלך ולעשות לו המרה לשם. איך? באמצעות שאלות מסוימות. אם אתה תשאל מספיק פעמים את השאלה הזאת והזאת, אתה תגרום לחלק הזה להפוך, להתאים את עצמו לחלק השני. ותסביר. עכשיו באמת הבנתי נראה לי. יש כאילו בתוכי חלק, אחת מהתודעות שיודעת שאין כאילו... אחת בכלל שיודעת שהכל אחד, ואחת שיודעת שהשוואים אחד, יש מלא תודעות, מלא דברים. ואין מקום לשאול שאלות או להתאמץ או לעשות כל דבר, אבל יש את החלק... או אולי שיש מקום וזה גם בסדר, יש מלא, בכל זאת דברים. שזה אחד ואף על פי כן יש מקום. גם זה יכול להיות. יכול להיות שיש לך תודעה שאומרת שזה אחד, אף על פי כן יש מקום להתאמץ. אולי יש תודעה כזאת. נכון, יש כל מיני אפשרויות, אבל התשובה היא דווקא לאפשרות ששאלה את השאלה. אבל אתה מתחזה. כן, כי כשאתה שואל, אתה משחק אותה, כאילו אתה שואל מהצד של האין סיבתיות. כמו שהיא קודם שיחקה אותה, שהיא שואלת אותי משאלה במקום של אין בחירה. מה אין בחירה? אין בחירה לא היית שואלת. נכון, בגלל זה. אני קרא התחזות. נכון. התחזות, אתה מבין? וזה עוד פעם עונה לך, מה זה נקרא שבן אדם משקר את עצמו, כי הוא בטוח שהוא מזוהה עם התודעה הזאת. לא, לא בטוח, אבל באמת אתה שואל את השאלה, זה סוג של שקר, כי מה, אתה לא קולט שמהצד הזה אין שאלה? בכלל, מה אתה שואל? כי אתה שואל שאלה מטופשת, לא קולט שמהצד... אתה כאילו, לא, יש שם, אתה כאילו מנסה להרבה, ואז אתה שואל שאלה, אין שאלה. אני יש שאלה. כן, רגע, קיבלת? כן. שאלה... רגע, כנ"ל לגבי כל הדו-שיח שלנו. מבחינתי אני יכול להגיד לך שהכל אחד, ואין שום משמעות לדו-שיח. אבל הדו-שיח מתנהל על הנחת היסוד שלא הכל אחד. אחרת לא, הדו-שיח. ולכן לא שייך לשאול אותי אם הכל אחד, למה אתה מסביר ש... כי אני מסביר שעל הקונספט שומר שלא הכל אחד. ולכן רבי נחמן אמר ש... הצדיק צריך לטעות ולשקר... כדי שיהיה חיות לעולם. כי אם הוא יצמד רק לאמת, אז הוא לא יוכל להגיד שום דבר. לכן הוא צריך לשקר, להיכנס לשכל הקטן, שיש נפרדות, ואז להתחיל לדבר איתך. וגם מה שאמרתי עכשיו, זה גם כן סוג של שקר, כי מהצד שלך, לדוגמה, שחושב שאחדות ונפרדות זה שני דברים שונים, אז אתה דיק צריך לשקר כדי לדבר איתך. אבל מהצד של האמת, אין הבדל בין אחדות לנפרדות, אז הוא יכול להיות בעל אחדות ולדבר איתך. אבל אתה לא מבין את זה, אומר, לא, אבל אחדות לא מדברים. סדר, בשבילך, אז תחשוב שבשבילך הוא משקר, אבל בשבילו הוא לא משקר. בשבילו הוא מהאחדות יכול לדבר איתך את מה שהוא רוצה. כמו, אתה יכול לשאול בלי, באין בחירה לעשות פעולה תכליתית, לדוגמה. אופה, כן, הלאה. השאלה שלי קשור לקונספט של הזמן. כמו שיש לבן אדם, יש איזושהי הגדרה פסיכיאטרית, כן? אדם עם 1,000 ישויות וכל השטויות האלה, כן? כל השטויות, מה? בכל אופן, מה שאני מדברת זה שלי, אני חובה בו זמנית, זמן ואי זמן. אהבה ושנאה. אבל הכל בו זמנית. כל הזמן. למשל... כל הזמן, את כל הזמן חובה אין זמן. בדיוק.
אל תגידי לי בדיוק, כי זה מה שאמרת, זה לא נכון. נכון, זה לחוות הזמן ואת הלא זמן. את לא יכולה לחוות את הלא זמן. שנייה רגע, שנייה, תן לי גם להסביר את זה. שנייה, ברמה הלוגית אי אפשר לחוות לא זמן, כי לחוות זה בתוך זמן. את לא יכולה בתוך זמן לחוות אין זמן. אז את לא חווה את הזמן. הזמן עצמו את לא חווה. את לא תגיד, אני חווה את האין זמן. אם אין זמן, את לא חווה. את יכולה להגיד, אני גם חווה זמן וגם לא חווה זמן. אבל זה לא שבתוך הזמן את חווה את הזמן. אתה רואה, אני לא חווה את הזמן. כן, אוקיי. לא שאני חווה אין זמן, אי אפשר לחוות אין זמן, כי לחוות זה בתוך זמן. אז איך חווה את זה? אני חווה? איך לא חווה? אני יכולה להגיד, אני גם חווה את הזמן, אני גם לא חווה את הזמן. שגם זה הגדרה, כי לא חובה, אלא משנה, לא חובה, בסדר. למשל, כששאלת פה שאלה, תשמעו, לגבי ההורים שלו, כן? אם את מפחדת להבין... רק בלי שמות, כן, תמשיכי. סליחה. בסדר. בסדר, זה לא... לא משנה, זה לא קריטי, אבל אני כמובן. אני למשל, אין בי פחד ויש בי פחד. גם הוא דרך אגב, אין בו פחד ויש בו פחד. לא, אבל שנייה רגע, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שאצלי, כמו ששמתי לב, זה הרבה תלוי במקום. שבו נמצאת. אוקיי. מה זה אומר? אם אני למשל עכשיו כאן איתכם... חווה פחות פחד נגיד. אם את במקום אחר יותר פחד. לפי הסיבתיות שלך. לא, ממש לא. אוקיי. ממש לא. זאת אומרת, כשאתה שאלת אותו את השאלה, אני שאלתי את עצמי שאלה אחרת. האם בעצם אני דואגת להורים שלי או למשפחה שלי? התשובה שלי הייתה לא, אוטומטית. אוקיי. שאלתי למה לא, אז אמרתי כי הם לא קיימים גם ככה. אבל היא, ומקודם כשאימא שלי התקשרה אליי, אז אותי משהו בסדר, ידעתי, אבל הייתי איתה. אתה מבין? אני פעם חשבתי, זה נקרא גם אוטיסטיק מיינד. יש לזה גם הגדרה ספרותית והכל. אוקיי. אז מה את חושבת? אני חושב שכולם כמוך. אתה הבנת אבל על מה אני מדבר? אתה לא שאלת, אתה שאלת שאלה פתוחה, מה אני חושב על זה, נכון? כן. אז התשובה היא שכולם כמוך, גם הוא לא באמת... את אומרת שהחווה שלך משתנה, זה לא בו זמני דרך אגב. זה משתנה. התשובה פשוטה, אני אסביר לך את התשובה. ברגע שאני יוצאת מהדרך... את חווה משהו אחר. זהו, כן, כל מה שחוויתי כאן... ומה נצרב, נצרב, לא מעניין את זה. אז אני אענה לך, אני אענה לך. אני בעבודה שלי, זה בן אדם אחר. זאת אומרת, זה עם אחריות, זה עם חזיות, זה עם תכנון, זה עם הכל, זה עם שעות, זה... אני מגיע, מה ידע? אין, כאילו, אנשים מגיעים אליי לבית, אין, כאילו... מה, רציני ככה? אמרתי, כן, מה? זה אומר שהם טיפשים, הם לא מבינים את הקשר שבינך פה לבינך שם. ואם את לא מבינה את הקשר, זאת אומרת שגם את לא חכם. אני מבינה את הקשר, אבל אני מאוד נהנית מזה. בסדר, אז אני רוצה להסביר משהו פשוט. בוא נגיד נדבר, נגיד הפחד שההורים שלך ימותו לדוגמה, אוקיי? נגיד הפחד שאתה תמות, בסדר? אין לך הורים שכולם מזה, הפחד שאתה תמות, נגיד. הפחד שהילדים שלך ימותו, שאתה תמות, נגיד. לא משנה, יקירים, עונה לדבר. לא, אני רוצה סתם, שיהיה יותר קל לזה. נביל. עכשיו, כל בן אדם ובן אדם הוא בו זמנית, גם מפחד ברמה מסוימת וגם לא מפחד ברמה מסוימת, זה תמיד. זה תמיד עובד ככה, זה תמיד הוא גם מפחד וגם לא מפחד. עכשיו, בסיטואציות מסוימות הוא מפחד יותר, בסיטואציות מסוימות הוא מפחד פחות, אבל הוא תמיד גם מפחד ותמיד גם לא מפחד. את בבית שלך תמיד ממש מסודרת בדברים מסוימים, ובעבודה שלך את תמיד לא מסודרת בדברים מסוימים. זה לא שבעבודה את מסודרת ובבית את לא מסודרת. בבית את מסודרת בדברים מסוימים, את כן מסודרת, את מדליקה את החשמל בצורה מסוימת או לא בצורה אחרת, יש דברים שאת כן מסודרת בהם, וגם בעבודה יש דברים שלא ממש אכפת לך מהם, לא אכפת לך איך נגיד שמה את הרגליים מתחת לשולחן, את עושה כזה אקראי, מה, את לא מסודרת? את לא מתכננת? לא, לא מתכננת. יש בתוכך מנגנון של סיבתיות ואקראיות, של תכנון וחוסר תכנון, של פחד וחוסר פחד, והוא כל הזמן המינונים שלו משתנים לפי הסיבתיות שמסביבך. וזה כולם אותו דבר. עד שאתה מגיע למוחלט. הפחד שלי, כל הדורות, כל החיים, כל הזמן שאני מכירה את עצמי, זה היה פחד אחד, להיות הומלסית. לא יודעת למה. וחוויתי את זה. אולי בצורה אחרת, אבל חוויתי את זה. ומאז נעלמו לי כל הפחדים. אני לא מפחדת משום דבר, לא מנחש או מאריה. את מפחדת מזה שהוא היה יחזור? לא, כבר לא. אני אגיד לך ממה. אבל כבר לא. אבל אני אגיד לך ממה, חכי. מזה שהוא לא יחזרו לך פחדים. אז זהו, שלא, גם. איך לא? אני לא פחדת מזה, כי מה אם יחזרו להם פחדים או שיחזרו, כאילו. אז זה גם, זה מה שגם קודם לא באמת פחדת. את אמרת עכשיו משפט.
אמרת, אחרי שאני חוויתי שאני הומלסית, אז אני כבר לא מפחדת. זאת אומרת, שהלא פחד, שזה שהביטחון שלך שאני לא מפחדת, הוא בגלל שהיית הומלסית. ושכאילו כבר חווית את זה. זאת אומרת שהביטחון שלך הוא עדיין תלוי במשהו. הוא עדיין תלוי במשהו. זאת אומרת, לדוגמה, יכול להיות שיום אחד, החוויה של ההומלסית תשכח ממך, ותחזרי לפחד שתהיה הומלסית, לדוגמה. נגיד בן אדם, נגיד היה בכלא, אוקיי? ורגע נגיד בן אדם היה בכלא, והוא יצא מהכלא, והוא אומר, אני לא מפחד לחטויות בכלא, אבל אם עכשיו תקדם אותו ותשדרג אותו ברמה החברתית, בעוד 10-20 שנה הוא מאוד יפחד ליפול לכלא, למרות שהוא היה שם. הוא לא אומר, זאת אומרת, את מפחדת לפחד, שאולי פתאום כן תפחדי. לא, כי כבר למדתי, כלומר... אז זה לא קשור לזה. יש שם דברים אחרים יותר מדהימים ממה שבכלל. אז זאת אומרת שאת לא מפחדת מנחשים, נגיד, מסיבות אחרות, לא בגלל שכבר היית הומלסית. לא, אני אגיד לך למה, כי יש קשר, כי תמיד היו לי פחדים שהם לא קשורים לזה, אבל ברגע שהתגברתי על הפחד הזה, אחרי שחוויתי את זה, והבנתי מה זה פחד, מאיפה זה נובע. אז בעצם התגברת על הפחד, על פחד ברמה מסוימת. אבל עדיין, מה יקרה אם בטעות יקרה משהו שיחזיר לך את הפחדים? אולי. האם את בטוחה שאף פעם לא תפחדי יותר? אני לא יודעת. שנייה. אבל אני... טוב לך מזה שאת לא מפחדת? כן. זאת אומרת שבהגדרה אם מפחדי זה רע, נכון? אל תסתבכי. אם אמרת שטוב לך שאת לא מפחדת, זה אומר שאם מפחדי זה רע, נכון? מה, לא נכון, טוב, מישהו מסכים איתי מה שאומר? אל תפחדי, לא צריך לפחד, בן אדם זה בסדר. תקשיב, אתה אומר את זה מבחינה לוגית, אבל אני יודע ש... אבל הוא לא לוגי, מה אני יודע, בצד הלוגי שבא. אבל אני בתוך עצמי, כבר יודעת את התשובה, והתשובה היא לא. מה, שלא מה? שלא, שאני לא מפחד, אפילו אם אני אפחד. אני לא מפחד כי איבדתי את תחוש הפחד, זה הבעיה שלי. אני יכולה לקפוץ ממטוס ללא מצנח, היום. אני יכולה למות עכשיו, אין לי פחד, אין לי. זה מפחיד אותי שאין לי פחד. או, רואה, אתה מבין, אני לא רציני, אין לי פחד. תקשיבי, אם אין לך פחד נגיד, אז את מפחדת שיחזור לך הפחד. לא, אני מפחדת למה אין לי פחד. בסדר, אז הנה, זה גם מפחד, זה גם שונה. כן, אבל... אני אסביר לכם בפשיטות, בן אדם שאומר, כאילו כל זמן שבן אדם אומר, טוב לי שאני לא מפחד, זה לא שהוא בעצם מפחד לאבד את זה שטוב לו שהוא לא מפחד. כי זה או שתמיד טוב לך, או שאתה תמיד סובל. כי אתה תמיד מפחד לאבד את מה שטוב לך. זה שאני לא. אני מבין את זה, כי זה... תקשיבי, דיברנו קודם על... אני לא סובל, סבלתי המון. תקשיבי, דיברנו קודם על שקרים עצמיים. לא, לא, שנייה. אבל למה? אני רוצה שגם תסביר אותי, ואז אני לא... כאילו משפט, אמרת, אנחנו לא שואלים שאלות, אני שואלת המון שאלות. וטוב שכך. כן. אז אני אומרת לך שעד במזמן סבלתי המון. אוקיי. וחוויתי המון, גם כן בנושא כל הנושא... אנחנו נעשה לכם מה שעשינו בפעם הקודמת, יש לך, תקשיבי. הגדרה, הפחד הוא תוצאה של הרצון. אם אתה רוצה משהו, זאת אומרת שאתה חושב שהוא יותר טוב מאשר דבר אחר, זאת אומרת שאתה מפחד, שיהיה לך רע. עוד פעם, אם אני רוצה משהו... אבל אני לא מפחדת שיהיה לי רע, כי כבר הייתי ברע. תקשיבי. מבחינתי הייתי בגרוע מכל. אז חכי. למה חכי? היית בגרוע מכל? קודם כל כן. תגיד לך למה. עם כל הרבה שעברתי, תאמין לי שאני לא מאחלת. אז חכי, כי הוא סיפור, כי קודם הבנו שערה דוחפת הבן אדם להרגיש יותר טוב. נכון, היום, זה בזכות זה, אני מרגישה... אבל שנייה, אז מה את באה לומר? שאיבדתי את הפחד. אוקיי, זה טוב לך עם זה. אוקיי, אז טוב לך עם זה. כן. בסדר גמור. אז אין בעיה. אה? אז אין בעיה. אין בעיה, הלאה. אני לא חושב שיש בעיה, לי אין בעיה. פשוט... אגב, אני אומר כי עיקרון תקשיבו, פשיטות, כל זמן שיש לבן אדם רצון, פירושו שהוא אומר שזה יותר טוב מזה, ואז הוא אומר שהוא מפחד ברמה מסוימת לאבד את מה שהוא חושב שיותר טוב. רצון? גם זה פחד. כן, זה פחד לחיות. אבל אני לא פחדת לחיות, להפך. את שאלת שאלה, האם רצון למות? בהנחה שיש לך רצון למות, זה אומר שאתה מפחד לחיות. לא אמרתי שיש לך, אמרתי, בהנחה שאתה רוצה משהו, זה אומר שיש לך פחד שהיא אחרת למה שאתה רוצה. נכון, יש לך איזה תנועה, שאתה מזמין לי רע לטוב. נכון, אז אתה תמיד מפחד מהרע, זה לא משנה עכשיו את זה. זה תזז. לא, שהיא אמרה לי כמה טוב לה, בגלל, אז היא מפחדת לאבד את הבגלל. זה שרצון תמיד זה... אה? אמרה לי כמה טוב לי שאני לא מפחדת, אז היא מפחדת שהיא תתחיל לפחד.
ככה זה עובד, אין פה סיפור. בן אדם שיוצא מהפסיכולוג, הדבר ראשון, ואחרי שהטיפול עזר, הדבר ראשון שהוא מתחיל לפחד, שלא יחזרו לו חרדות. ככה זה עובד. אפשר לרצות? אה? אפשר לרצות? אפשר לנסות. איך אפשר לגלות? אם תבין מה אחרי לאם אתה רוצה או לא רוצה, אז תדע אם אתה יכול לא לרצות. אמרת שאחרי, אם אני רוצה או לא רוצה, זה אם אני בנפרדות או בטוב ורע, מה שאתה תקרא לזה, אז בדיוק שיש לי רצון. אם לא יהיה לי את זה, אז לא יהיה לי רצון. נכון. אז הנה, קיבלת תשובה. אתה רוצה בפשידות? תעשה מה שאמרת לך קודם, תברר מי אתה, תתבטא לך הרצון. הנה, אותו נוסחה, עובד על שתי השאלות. מה המשמעות של זה? אם אתה תגלה מי אתה לדוגמה, אם אתה נגיד תגלה מי אתה, ואתה תגלה נגיד שאתה אלוהים, אז אתה אף פעם לא תפחד שיקרה לך רע, לדוגמה. אז מה, תתבטא לי הרצון ואז מה יהיה במקומו? מה אני לא עולה במקומו? יהיה לך חוויית רצון אחרת, יהיה לך חוויית... יהיה לך הרבה חוויות, יהיה לך גם את החוויה של עכשיו, אבל גם את החוויה של עכשיו שרוצה לא רוצה, גם את החוויה בו זמנית, גם את החוויה שאומרת שאתה תמיד רוצה את הכל, וגם את החוויה... כי אתה אלוהים, אז אתה רוצה את הכל, אתה ממש חווה שאתה רוצה את הכל. ואתה גם רוצה את זה שאתה לא רוצה דברים מסוימים, אתה חווה את זה שאתה בצמצום לא רוצה, ואתה גם תחווה היעדר רצון, היעדר זמן, הכל אחד, היעדר רשות, היעדר תודעה, אתה חווה הרבה חוויות בו זמנית. שזה מעניין. ברור שזה מעניין. הרבה דברים שם. אתה יודע, אגב, לגבי, כן. ה... לגבי הרע הזה, שכאילו זה שממנף אותך ל... לרצון, הם קוראים לזה בקבלה מלאכים. זה משום מלאכה, שיש לו את התפקיד הזה, זה המלאכה שלו. איזה שפה? קבלה. קבלה. מלאכים פירושו, בפשיטות מלאכים פירושו שליחים. מלאך. שליחים. כמו מלאכה שעושה את ה... מלאכים פירושו שליחים. בשפה התנכית, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים פירושו שליחים, אוקיי? והסיבות הם השליחים. כי מה שגורם לך זה סיבות, הסיבות הם המלאכים. שרבי נחמן אומר שבן אדם צריך שיהיה לו ממשלה על המלאכים, שאתה תשלוט במלאכים, איזה מלאכים, איפה נשלוט בהם? כוונה תהיה מעל מנגנון הסיבתיות. תבין שאתה מחוקק, זה נקרא לשלוט במלאכים. אם אתה תבין שאתה מסובב הראשון, אז אתה בעצם מעל המלאכים. אני רוצה לדעת לגבי ניסים. או. ילד, מה שאלתי מזמן, עכשיו בפשוטי שאתה. כן. גם אם זה לא סכות לחוצה. אני רוצה להבין. כן. מה זה נס? לא. אוקיי. נס קפה, שתיתי, תודה. אני אגיד לך מה אני לא מבינה. יש כוח עליון בעולם. נניח. היהודים למשל מתפללים לאלוהים. המוסלמים מתפללים גם לאלוהים. הבדואים מתפללים לאלוהים. קיצור, כולם מתפללים לאלוהים. נכון? עד הכנראה? נניח, נו, אוקיי. נניח. עכשיו, יש כאלה שאומרים שבכלל אין אלוהים. נכון? זה שתי דעות. עד כאן אנחנו בסדר. יפה. עכשיו, אז אני אומר... גם אם כולם היו אומרים שיש, זה אומר שיכול להיות שאין. מה? גם אם כולם היו אומרים שיש, זה אומר שיכול להיות שאין. שיכול להיות שאין. זה לא רק בגלל שאין אומרים שיש ואין אומרים שאין, אלא גם אם כולם אומרים שיש, עדיין יכול להיות שאין. אוקיי, עכשיו, השאלה... יש שתי דעות, אפילו בפוטנציאל יש שתי דעות. בסדר לך? כן, הלאה. עכשיו, השאלה שלי, אם... בוא נגיד, אני יוצאת מנקודת הנחה שאין אלוהים. כן. שאולי אין. שאולי אין אלוהים, נכון? תמיד, אם אולי אין, אז אולי יש. כן. עכשיו, השאלה שלי, יש מצבים שקוראים ניסים או תופעות שהן לא ניתנות להבנה. מבחינה מדעית. או מחקרית, או אני לא יודע. והרבה פעמים אומרים שדווקא הכוח שמונע, שמניע את הנס, או את ההתרחשות, זה על ידי איזשהו טקסט מסוים, כמו תפילה, או ניסוי, או שמגיעים איזה 3,000 איש, וכולם עונים אמן חזק, ובאמת אחרי כמה שנים, אתה רואה לזה צמח הרגל, הוא מגידול, האם היא חזרה, נכנסה להיריון. אז אני שואלת, אז מה זה בעצם, אז האם קיים כוח כזה, או לא קיים כוח כזה? מה זה קשור לניסים? נשאר אם קיים כוח, נניח שיש אלוהים והוא אף פעם לא עושה ניסים, אז הוא לא קיים. לא. ונניח שאין אלוהים ואתה... רגע, תתעכזי. לא, שנייה, אני לא מדברת
אולי לא ניסחתי את השאלה שלי נכונה, נכון לגבי האם קיים הכוח הזה או לא. כי זה כוח בעצם של נס. או שאני לא יודעת מה זה נס בכלל. אז בואי נבין, מה זה נס? התשובה לכל השאלות זה על ידי הבנת השאלה. אוקיי. את שואלת, אוקיי, מה זה בכלל נס? נס פירושו אירוע, שאת לא מבינה את החוקיות של האירוע, זה הכל. אוקיי. זה כל הסיפור כולו. אז מה זה אומר? שאם את לא מבינה את החוקיות של האירוע, לך תחקרי למה זה קורה. מה זה קשור לניסים? תראה דוגמה, נגיד שתמיד מתפללים, ואלוהים נגיד נותן. זה נקרא נס? זה לא נס, זה דרך הטבע. שאלה מתפלל, והוא נותן לך. מה זה נקרא נס? או שיש חוקיות או שאין חוקיות. אם זה אקראי, אז מה זה קשור פה נס מאלוהים? יש פה תהליך, שאתה צריך להבין למה הוא קרה. עכשיו, נגיד שמישהו מת, ומישהו מתפלל, ומישהו ופתאום קם. אז קודם כל צריך לזכור, שעכשיו ברגע הזה נוצרת לך תודעה, שאומרת לך שזה היה קודם מת, ועכשיו הוא קם, והוא קודם מתפלל, וזה בכלל כרגע נוצר הכל. לא שזה באמת קרה, אבל נניח בהנחה שזה קרה, עכשיו האם יש קשר בין האירועים האלה או לא? זה לא צריך לשאול, האם יש קשר סיבתי, ואם אתה מבין לדוגמה שאין שום סיבתיות, ושכל דבר זה בפני עצמו, אז מה קשור בכלל נס? אני לא משאלת. לדוגמה, כן. בתקופה, זה משהו שהוא מאוד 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 מוזר. בתקופת השירות שלי בחול, לא משנה, בגלל איזשהו... סיפור. שהיה לי שם, כן. חזרתי בתשובה, אבל בתשובה מלאה. ולא משנה כמה מינוס 30 מעלות או לא, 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 לא. הייתי עם חצאי והכל, באמת. והתרחש לי נס של שלושה ניסים, בסוף ניסים. מדהים, אז. שזה היה אחד ניצול, כלומר, שזה היה אחד הצלה ממוות. מישהו ירה בך ולא פגע בך, נו, אז, נגיד. לא, זה לא... קמת לתחייה, נהיית גבוהה, מה שאת רוצה, נו, אז. שזה היה, זאת אומרת, היו לי שלושה ניסים. נגעת בקיר, הוא הפך לזה. מה משנה מה הניסים? לא, זה לא משנה מה הניסים. לא, אני אגיד לך למה, כי זה חשוב לי. לחיית מתים, לפת חולים, זה הראה לי, שאפשר, שאולי, באמת, יש כאן משהו שהוא שולט. נכון, זה הראה לך שאולי, צריך לבדוק. נכון, זה מה שאמר, הראה לך שאולי. אז תבדקי, תחקירי. אם אין אלוהים, יכול להיות שיש נס. לא, נכון? כי הנס פירושו שאלוהים שינה עבורך בגלל התפילה, נכון? מהו אותו דבר? אני לא יודעת, כי... אני אמרתי שאת יודעת. יש אנרגיה. אני אמרתי שאת יודעת. לא, אבל שנייה. אם אין מחוקק, אם אין שכל בהתחלה, אז אין דבר כזה נס. אז השכל זה אלוהים. אם אין אלוהים, בוא נלך על הקונספט של אלוהים. אם אין אלוהים, אין דבר כזה נס. גם אם ממש התפללתם והוא קם, זה לא קשור לתפילה, כי אין אלוהים, נכון? זאת אומרת שמה שאת צריכה לעשות זה לבדוק אם יש או אין אלוהים. לדוגמה, תבדקי את זה, היא פתרה לך ממילה. אני יודעת שיש אלוהים. אוקיי, אז עכשיו השאלה שלך, הבנתי. זה מוחלט. זאת אומרת שאין, נגיד, את יודעת שאין. לא, לא, אני אמרתי שיש אלוהים. עכשיו השאלה אם הוא הקשיב לתפילה או לא. אני לא אומר שאלוהים שאני מאמינה, הוא דווקא אלוהים של היהודים או של המוסלמים או של לא יודעת מי. אוקיי, אז תבדקי מי זה אלוהים. אז תבדקי אם הוא מוסלמי, אם הוא יהודי, תבדקי מי הוא. אז זהו, אז... אם תדעי באופן מוחלט של אם הוא לא יהודי, אז זאת אומרת שהניסים לא נכונים. כן, אבל בדקתי ממה שאני יודעת, אבל אני לא... דרך אגב, אם הוא מוסלמי, אז רק הניסים של המוסלמים נכונים. אבל זהו, שהוא גם לא מוסלמי. לא, אם, כי נגיד, היהודים שהוא עושה להם ניסים זה לא נכון, כי המוסלמי עושה ניסים ליהודים, אם זה הוא יהודי, אז הוא לא עושה ניסים למוסלמים. זהו, אז שלושת הדתות האלה, לא. זה לא משנה, נו, זה לא משנה. זה כן משנה, כי אם אתה מחפש, כי אני הגעתי משם, אז אני יודעת. מה זה הגעתי משם? הכנסתי את עצמי לשם, אחרי חצי. אוקיי. אז אני יודעת. בואי תרוצי בשאלה, בפשיטות, יש אירועים... את מנסה להבין אותם. כן. תשאלי את עצמך, למה הדבר הזה קרה? עכשיו נגיד, יש פה בן אדם מת, כולם מתפללים והוא קם לתחייה. אנחנו רואים אותו עכשיו חי. את זוכרת שהוא קודם היה מת. את זוכרת שהם התפללו. הוא קודם היה מת והם קודם התפללו, בסדר? יודעת, איך את יודעת? כי את זוכרת. לא, כי אני... את לא שם, את שם? את לא שם. את לא שם, את פה הוא חי. איך את יודעת שהוא היה מת קודם? הוא חי עכשיו. לא, לא, לא. מה לא? הוא מת. איך את יודעת? כי הייתי שם. איך את יודעת שהיית שם? מי אמר לך שהיית שם? אם לא לך זיכרון, היית יודעת שהיית שם? לא, אז אומר, בגלל הזיכרון. או, בסדר. עכשיו את צריכה לשאול את עצמך שאלה פשוטה. למה כרגע הוא חי? האם בכלל זה קשור לזה שקודם הוא היה מת? למה כרגע הוא חי? אם תתבונני, הוא כרגע חי, כי יש כרגע משהו שכרגע גורם לו לחיות.
וזה לא קשור לזה שהוא קודם היה מת, וזה לא קשור לזה שקודם התפללו, וזה לא קשור לשום דבר. הוא כרגע חי, כי כרגע מישהו החליט שכרגע הוא יהיה חי. זהו. זה המישהו הזה אומר שזה לא קשור לניסים, זה לא קשור לסיבתיות. מי זה המישהו הזה שאומר שזה? את הבנת את התשובה לגבי הניסים? את התשובה שלך אני הבנתי, אבל מי זה המישהו הזה? אז רגע, אז הבנו לגבי הניסים? זה רק לגבי שכל שאין סיבתיות, בשכל שסיבתיות אתה לא יכול לתת את השאלה הזאת. אם תגלה שיש סיבתיות, צריך להבין את החוקיות של הדבר. תסביר. אני לא יודע לזום. אם יש סיבתיות, אז אפשר לשאול את השאלה אם יש ניסים. כמעט, אני אומר שאני מבין איך אני מתרגנס, זה שיש חוקים, וכשמשהו, הטיימינג, כשהחוק מופר, כל פעם שאני צריך. לא חוק מופר, זה חוקיות אחרת. החוק מופר, החוק שאני, החוק... נגיד שאומרים שאחד לאלף פעמים שזורקים קובייה יוצא מספר 6, אז הנס שיצא מספר 6, נגיד שזורקים קובייה אלף פעמים, ורק פעם אחת יוצא 6. עכשיו, ויצא מספר 6, זה נס. החוק אומר שפעם בזה יוצא 6. זה נקרא, לא, זה חלק מהחוק שיוצא פעם באלף. נכון, ואם אתה לא יודע את החוק... שנייה, אני לא סיימתי. אם כל פעם שאני רוצה, נכון, שפעם באלף יוצא 6, אבל אם כל פעם שאני רוצה שיצא 6, יוצא 6. זה החוק שכל פעם שאתה רוצה שיצא 6, יוצא 6. אז אם זה היה ככה, זה קורא לזה נס. אז זה ככה. מה זה נס? נס פירושו שונה מהדרך שבה אני רגיל לחוות את המציאות. נכון. אומרת שהסיבתיות פתאום הסתנתה לך. נכון, אבל אני לא רואה שזה בטיימינג מול הרצון שלי. זה מה, שיש חוקיות מסוימת. אז או שזה קשור לרצון שלך או שלא. זה מרמז לעוד משהו, זה מרמז לרמז... לא, אולי זה קשור לרצון שלך בלי קשר לשעוד משהו נוסף. אבל דרך אגב אתה גם לא יודע אם זה הרצון שלך משפיע או לך, זה הרצון שלך משפיע, אולי זה חוקיות אחרת ואתה לא יודע. אולי זה היה צריך לקרות מסיבה אחרת בכלל? עכשיו אז אני אתן לכם את הסיפור. אז אני אתן לכם את הסיפור. זה שאלה אחרת. בואי שנייה נסיים את הנושא, את השכל הזה. אז מה שרבי נחמן מספר, על רבנים שחושבים שהם עושים ניסים. רבי נחמן מקסח את הבעלי ניסים. כי רבי נחמן, לדוגמה, הגדולה שלו לא הייתה בניסים. כי הוא בכלל לא האמין בסיפור של ניסים. בבעלי ניסים הוא לא האמין. הוא גם אמר ש... הסיבה שבמדינות אשכנז יש יותר בעלי ניסים זה בגלל ששם מאמינים בזה. הוא אמר את זה. ובמקומות אחרים שלא מאמינים בזה, אז זה ניסים. משהו כזה. אבל בכל מקרה הוא סיפר סיפור. הוא אמר, היה אחד שהלך ביער. ופתאום בא מולו זאב. והוא לא ידע מה לעשות. אז היה לדו מקל, אז הוא הרים כזה את המקל כאילו לכוון על הזאב, כאילו שהזאב יברח. ואיכשהו כזה מכוון על הזאב עם המקל, פתאום הוא שומע יריעה והזאב נופל מת. אז הוא חשב, אמר, או, תראה, המקל שלי ירה בזה, באמת. משהו, הוא לא ידע שהיה שם בכלל צייד במקום רחוק, זה מקרה בכלל ירה לחסל מישהו אחר, והדרך הזה פגע בזאב והרג אותו. והוא חשב שזה הוא עשה, מה רבי נחמן אומר? הוא אומר, הם חושבים שהם עושים ניסים. לא עושים ניסים, זה בכלל קורה בגלל סיבות אחרות. הוא אמר, זה בכלל קורה בגלל הצדיק האמיתי, שהוא בכלל עושה את הכל, והם בכלל חשבו שזה בגללם. אחד מייצר את האוצרות ואחד מחלק אותם. הוא שמחלק אותם אומר, תראה כמה אני. מה אתה רק מחלק, זה הוא בכלל עשה את הכסף. מה שאני בעצם בא להגיד, אלוהים לא עושה ניסים. למה? מה זאת אומרת? אם אלוהים רוצה לעשות משהו, הוא עושה את הדבר הזה. הוא לא צריך סיבה ולא צריך תוצאה ולא צריך שיבקשו ולא אכפת לו מה מבקשים, לא אכפת לו שונה. הוא עכשיו החליט שהם יתפללו, אז הם מתפללים. הוא עכשיו החליט שהוא יקום, אז הוא קם. הוא החליט, זה הכל, זה הוא לא צריך. אם הוא היה רוצה משהו, מה הוא צריך לחכות שיתפללו אליו? הרי הוא עושה שהם יתפללו אליו. הוא עושה שהם יתפללו אליו, אז הוא צריך לחכות שהם יתפללו כדי לעשות משהו? הוא עכשיו יוצר אותם, יוצר את הזמן, יוצר את המקום, יוצר את התרחשויות. כל רגע ורגע זה אחד חדש, זה בכלל לא קשור לקודם. ומה זה קשור להתפללו? זה נכנס הבחירה. נכנס שאין. יצא הבחירה. רגע, אתם הבנת לגבי ניסים? זה לא קשור בכלל המחוקק שרוצה לעשות משהו, הוא עושה אותו, הוא לא צריך אותך, ולא שואל אותך, לא אכפת ממך, זה הכל. הוא יכול לעשות ניסים, המחוקק? הוא לא יכול לעשות ניסים, הוא עושה את הכל תמיד. הוא עושה את הכל תמיד. מה זה לא נס? מה זה נס? הכל זה נס. אתה רואה פה שולחן זה נס? מה זה נס? זה תופעה שאת מעוררת אותי למחשבה. מעוררת אותך למחשבה, מעוררת אותך למחשבה, לא, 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 מעוררת אותך למחשבה, לא, תאמין לי שאלה של הניסים, גם אם הניסים, הפוך, הניסים מדלקים לך את המחשבה, מלא ניסים ומלא ניסים עוד לא הבינו שהכל זה אחד חדש, תקשיב, אתה בסך הכל צריך לשאול את עצמך מה סיבת האירועים,
עם ניסים, בלי ניסים, ובסוף תמיד שיש מסובב אחד להכל תמיד. מה זה ניסים? הוא גם יכול לעשות נס שתחשוב שיש נס. זה שבן אדם עושה הפרדה בין נס לטבע, זה הנס. מה, הוא כל כך טיפש, הוא חושב שזה נס וזה לא נס? זה נס. איך הצליח ליצור כזה טיפשות שבן אדם יגיד, כן, אין נס, מה נס? זה אותו אחד עשה את שניהם, מה, אתה כל כך טיפש? זה נס, איך, איך מסכל כל כך גדול מצא כזה טיפשות? כן. מצומצמים. זה נס. כן. טוב לך. לא, רגע. כן, אז תמשיך, נו. זה לא משנה, שאלה מה את רוצה לשאול, לא מה שאלת. שאלתי, כן. אני לא זוכרת מה שאלתי. זה, את תלמדי, זה לא משנה מה שאלת, זה משנה מה את רוצה לשאול. יש לך כרגע בחוויה שאלה? כן. שאלי, אז תשמע אכפת לך מה שאלת. אבל שכחתי. כרגע את חובה שאלה? כן. אז מה השאלה? לא, כי יש לך שאלה מוגדרת בראש? אבל היא לא יוצאת דרך הלשון. אז היא לא יוצאת, הלאה. שאלות? ובנימה אופטימית זו? זה. נמשיך בפעם הבאה. תודה.